בוא נתחיל, כבוד הרב. נתחיל. כן. טוב, ערב טוב, קהל נכבד. פותחים בכבוד אכסניה. הרב אמנון יצחק, ידוע לכולם כמובן, על הזכויות הגדולות שלו, בהפצת תורה ובהחזרה בתשובה. ואנחנו ננצל גם באמת את הבמה הזאת לדברים שהכרחיים ביותר לדעת אותם היום. הדברים האלה כבר נשמעים, אני שומע בכל מיני מקומות, יש בכלל, יש איזה כל, אתר כל הגאולה, שאני אומר שם שיעור שבועי ביום שני ב9, הם עושים מספר 03-80-88-788, אחרי זה 2-4, שמעתי גם מישהו הקים קבוצת פייסבוק, שיש איזה 500 אנשים, קורא לזה חשיפה, נקודותיים, מדינתנו, נוצרית, פרוטסטנטית, רפורמית, ועוד אתרים. אבל הדברים האלה באמת חייבים להתפרסם ובמהירות, כי מדובר על דברים שלמעשה לא ידועים בכלל, לא ידועים בציבור הרחב, ועדיין לא החרדי, לא יודעים את זה. המטרות של הפרסום של האינפורמציה הזאת, שתי מטרות, יש פה מטרות מאוד חשובות. המטרה הראשונה היא, משום שבזמן האחרון, בשנים האחרונות, מה שנקרא החילונים, המסורת, או כל האליטות התעוררו, הם שכנעו את עצמם בהתחלה, שכנעו אחרים שזה בסדר, לא יישאר מאלה שהם יהודים ממש שום דבר, איך אמר בן גוריון, אנחנו נשאיר בסוף במאה שערים איזה שכונה אחת שזה יהיה בתור מוזיאון, פתאום התעוררו וראו שפתאום הולך הפוך להיות, עוד מעט הם יהיו במוזיאון. למשל, אפשר לראות בקדנציה של יאיר לפיד, שהם עשו חוק שמגיל 22-23, אף אחד כבר לא צריך ללכת לצבא, והם אמרו שהסיבה היא כי הממלא ברגע שהם יעשו את זה, אז כל אלה שלומדים תורה בארץ ישר ירוצו לעבוד. הם פמפמו במוח כל הזמן להרגיע את הציבור שלהם, שבעצם נמצאים בלימוד תורה בכפייה, כדי לא ללכת בצבא. פמפמו, עד שבסוף הם גם האמינו בכך. כמו שיש את הסיפור הזה של השומר ערבי על פרדס, במקום מן הילדים הציקו לו, אז הוא אמר, תלכו שם יש תאנים. ככה כל אחד מי שבא אמר שם תאנים, בסוף הוא אומר, רק רגע, אם כולם הולכים לשם, אולי באמת יש שם תאנים, גם הלך לשם. אותו דבר קרה איתם. הם פמפמו במוח והשמיצו שפשוט כלואים, רוצים לצאת לעבוד. בסוף הם ראו שהם עשו חוק, לא רק שאף אחד לא יצא, אלא עולם התורה מתרבה והולך. אבל ישנה בעיה חמורה שהם החליטו לנסות להשמיד. אנחנו היינו פה בפורים, יש השמדה רוחנית, יש השמדה גופנית, הם החליטו לשמד גם את הציבור שעדיין נשאר יהודי, את הציבור החרדי. שהרי יהודי זה חרדי. מי שלא חרדי, כן, אומר, כמו שהגמרא אומרת במסכת שבת, בדף למדע במסכת עבודה זרה, כן, ישראל דדייגי במצוות, זה בטבע של היהודי, דדייגי במצוות, אומר רש"י חרדים. וזה מבדיל בין יהודי לגוי. מי שלא דייגי במצוות, אז זה לא, אז זה גוי. ואת המעט הזה הם רוצים כרגע לשמד בשיטות, לפעמים מתוחכמות, ומסתמכים על זה, הם מסתמכים על זה שהציבור החרדי, כמו השאר בארץ, לא יודעים דברים יסודיים, לא יודעים דברים בבסיסיים, ובאמצעות הצורה הזאת הם רוצים לנסות לשמד. מה שהם עשו פה למעשה, שהם במשך לא רק 100 שנים האחרונות, 200 שנים האחרונות, הם אפשרו לחרדים, כן, גם כשנגד כל מיני גזרות שגזרו, לצעוק עליהם, לעשות מה שאתם רוצים, אבל בנישה מסוימת. הם הסתירו מידע מסוים מאיתנו, ואז היה נוח להם שתצעקו כמה שאתם רוצים, אנחנו נהיה לגובה. ועכשיו, לכן זה מאוד חשוב, לשים את הדברים עכשיו הפעם על השולחן, ולשנות, לעשות סדר חדש,
ולשנות את כל הסיפור הזה, ומה קורה? אני מדבר על מידע שאוסר משך מאות שנים. ב-20 שנים האחרונות זה התחיל להתגלות, ולמעשה בעיקר זה התחיל להתגלות דווקא באקדמיה. ובאקדמיה שזה התחיל להתגלות, זה בתחומים שונים, עשו כל מיני אנשים עבודות, הם לא ידעו בעצם שברגע שהם מגלים את זה, זה בעצם יורד לעצמם ברגל, כי זה לא נראה להם נורא. מה שקרה זה שאלה יזרמו מכל הכיוונים, מכל מי שעשה את העבודות האלה, ואז יצא משהו מדהים ומבהיל. אנחנו מדברים על זה שלמעשה מדובר במדינת ישראל וגם בכל העולם, בדת מסוימת. בדרך כלל יודעים שדת הנצרות, אז כל אחד ידע עד היום שנצרות זה יש עם הקתולים, עם הוותיקן, עם הצלבים. זה מה שידעו מה שזה נקרא נצרות. למעשה, לפני 500 שנה, הומצאה דת נוצרית חדשה, שקיבלה במשך הזמן את השם של הנצרות פרוטסטנטית, תכף נסביר גם כן למה, או נצרות רפורמית, רפורמים זה ידוע, כן, זה נצרות, והנצרות הזאת השתלטה על כל העולם. ודווקא בגלל שהשתלטה על כל העולם, אף אחד אפילו לא יודע להוציא מהפה את השם נצרות פרוטסטנטית. כי אם זה השתלט על כל העולם, ואת כל המסרים והמבנה החשיבה של הנצרות הזאת, הם פשוט מחנכים ומטמיעים בכל האוכלוסיות בעולם, אז לא צריך להגיד שזה נצרות. הם מחנכים את זה כאילו זה א' ב'. כן? כי זה מזכיר את הסיפור, מה שהיה במצרים. רבי אברהם בקרת, בעל ספר זיכרון ממגורשי ספרד, כן? הוא כותב שעם ישראל, מה שהוא ידרדר והגיע במצרים, גם כן לעבודה זרה, כי פרעה אמר, ידוע העבודה זרה של העגל, של הפרה, מה שהיום אולי יש את זה בעודו, אז היה בכל העולם העתיק, וגם במצרים, וכך הוא כותב גם ועוד כותבים את זה, שהפרה אצלם הייתה קדושה, צון לבג, הפרה נחשב הנפש הכי עליונה, לכן זה היה הכי קדוש. אז פרעה בא ואמר לעם ישראל, אסור לכם לאכול את הפרה, לא בגלל איזה דת או משהו כזה, כי זה לא בריא פשוט. אנחנו מדברים על זה, על דבר שהוא שכל ישר, שכל פשוט, לא בכלל בקשר לדת. ובצורה הזאת זה הדבר הכי מסוכן. ברגע שהם הצליחו להשתלט על כל העולם היום, ואנחנו נראה במשך הזמן איך זה קורה, אז בעצם הם כבר לא אומרים, תשמעו, אנחנו צריכים להיות כולכם נוצרים פרוטסטנטים. אלא פשוט צריכים לחיות לפני מבנה חשיבה כאלה וכאלה, וזה הם מחנכים מגיל אפס, שזה דבר בשכל פשוט, זה הגיוני. הוכחה אין, זה כל כך מוטמע, שזה שכל, איך הם קוראים לזה, דוגמה. אנחנו רוצים להתחיל לדבר ככה, על ארבעת מבנה החשיבה של הנצרות הזאת, ואיך היא מתפתחת, ולמה איך היא מתפתחת. כי כשאנחנו רואים איך שהיא מתפתחת, למעשה זה לא משהו פסה, משהו שהיה בעבר. אלא מה שזה היה מההתחלה, מה שהיה, זה מה שקורה היום, אבל הרבה יותר גרוע. המבנה החשיבה האלו, דווקא בגלל שהם השתלטו על כל העולם, זה הלך והחריף בצורה מטורפת, פנאטית, שאין לתאר, במאה השנים האחרונות בכלל אין לתאר על, את ההחרפה של המבנה החשיבה האלה. חלק מהמבנה החשיבה האלה בעצם יהיו מוכרים לכולם, רק לא ידוע שזה בעצם דת נוצרית פרוטסטנטית. אז אנחנו בואו נתחיל בהתחלה לברר את ארבע מבני חשיבה האלה. זה אינפורמציה, אני מדבר רק על אינפורמציה. 90% מהאינפורמציה דווקא מגיעה מהאקדמיה, כן? ככה שלכאורה זה לא משהו משהו שמגיע מכיוון של עם היהודי. זה מופיע באקדמיה, במחקרים, מלפני 60 שנה. זה הופיע, מתחיל להופיע כתחום באקדמיה בחול, ב-20 שנים האחרונות, או 30 שנים האחרונות, כיוון שהכל פה, כל המדינה היא תת תרבות של מה שקורה בחוץ, אז התחילו גם כן לחכות אותם ולכתוב על הדברים האלה בכל מיני צורות של מחקרים, למשל הנושא של הציונות, את כל הדבר הזה, שלמעשה הכל זה נצרות פרוטסטנטית. בחוץ לדעת, כפי שאמרתי כבר לפני 60 שנה, יש למעשה על זה, קונגרסים עושים על זה.
ספרים בלי סוף, מאמרים בלי סוף, ותחום שלם, ואפילו בתוך האקדמיה עצמה, כיוון שהיום כולם עם ראש מאוד קטן, אז מה שמישהו עוסק בתחום מסוים, השאר בכלל לא צריכים לדעת אפילו משהו הכי קטן מזה. אז לכן גם ההמון באקדמיה היום לא יודע את זה. אפילו שזה מגיע בתוך האקדמיה, רק אלה שעוסקים בתחום הזה. ולאליטות פה בארץ אין כל כך חשק שידעו מזה, אז בכלל גם ההמון של האקדמיה לא יודע את זה. עוד מטרה אחת שאנחנו מדברים על זה, ישנה כאן שנאת חינם אדירה בלתי נתפסת. מצד אלה שרואים את עצמם כציונים, ואלה שרואים את עצמם כציונים דתיים. ולמעשה מתחרים מי יותר שונא. אני שומע בכל מיני מקומות שהם אומרים זה גם בעיתונות, הציונים הדתיים שאנחנו שונאים עוד יותר את מישהו חרדי, מה שהציונים. זה טבעי, כן? ככל שהוא אדם יותר תת תרבות, אז הוא רוצה לראות שהוא יותר נוצרי מהאפיפיור. אז גם בשנאה הזאת, יש אצלם מצבים חמורים ביותר. כדוגמה אולי נביא, דוגמה, אני יודע שגם בכל בתי ציפה שלהם מדברים בשנאה עיוורת שאין לתאר, בוא נאמר בגילאים 40-50 לפחות, במקומות שיש להם, במקומות שהם מתאספים, אבל בואו נראה דוגמה קלאסית. יש אחד שנקרא חגי אוברמן, יש לו אלון שהייתי קורא לו זבלון, שהוא קורא נדמה לי נקרא מצב רוח. הוא שם מביא על מה שקרה בשואה בלובלין. שם היה ישיבה של רבי מאיר שפירא, שהוא ידוע מאוד, שהוא זה שחידש את הלימוד של דף יומי, ראש יסד והיה ראש ישיבת חכמי לובלין. אז זהו, הנאצים הוציאו את כל הספרייה האדירה, שהיה כל האוצר, היה אוצר אדיר לישיבה הזאת, הוציאו אותה לאמצע השוק, ועם תזמורת, שרפו את הכל לעיני כל האנשי, לעיני הגויים. ואחרי זה את הבחורים שלחו למשרפות. אותו חגי אוברמן, כן, כתב במצב רוח, שאם זה היה קורה גם לבחורי הישיבות, סלבודקה, חברון, פונוביץ', לא הייתי מזיל דימה. זה אנטישמיות ושנאה עיוורת בלתי נתפסת. לא היה שום זבלון מהם, שום התבטאות פומבית אפילו, בציונות הדתית, נגד אמירה כזאת. זה מראה מה שזה. דוגמה אצל הציונות הכללית, זה נביא למשל את יאיר לפיד, יאיר לפיד, בבחירות הראשונות שהוא נבחר, אז הוא אמר, אנחנו ראינו פה על מה הוא חולם. הוא אמר, לא נצטרך לעלות עם טנקים על הבתים בבני ברק. אפשר יהיה להסתדר עוד אחרת. מה הוא אומר פה? שלמעשה הוא היה חולם לרמוס את כל הבתים בבני ברק, לקבור את כולם על יושביהם עם טנקים. אבל לא חושב שהוא לא נצטרך, זאת אומרת שאם זה לא יעזור, אז זהו מה שיעשה. זה התבטאות שאפילו, בוא נאמר, הנאצים אפילו לא עשו את זה. הם שלחו לתאי גזים, אבל כך לרמוז. אפילו מרטין לותר, כן, שהוא המייסד, הממציא של הנצרות המטורפת הזאת, הנצרות הפרוטסטנטית, שאומרים שהוא, ההיסטוריונים אומרים שהוא שורש השנאה של הנאצים, אמר רק על בתי כנסיות ובתי מדרשות, שהוא צריך לשרוף את כולם ולא יישאר מזה זכר. אבל לקבור אנשים על בתיהם עם טנקים, זה אפילו הוא לא אמר. אבל שוב, כדי שהייתה תרבות, אז זה תמיד עוד יותר גרוע ממי ששואבים. ואנחנו נראה בהמשך את הקשר שלא ידוע היום, עדיין לא ידוע, ואני מדבר שוב רק מהאקדמיה, על הקשר בין התנועה הנאצית לתנועה הציונית, שזה דברים מדהימים בכל קנה מידה, וזה נראה את זה בהמשך. עכשיו, כל השנאה הזאת, שנאה עיוורת והסתה, נובעת ממה? שוב מאותו סיפור. ברגע שהנצרות הזאת השתלטה על כל העולם, וזה נראה הכל דברים כאילו שכל פשוט, אז הם מציבים כאילו את החרדים מחוץ לשכל הפשוט. ללכת לצבא זה שוויון.
אז אם זה שוויון, זה דבר, זה דבר אלמנטרי, זה דבר הגיוני פשוט, אז מה אתם, למה אתם לא עובדים לפי השוויון ולפי הארציות, הארצית החומרית? אבל אם אנחנו נראה שכל הטיעון הזה נובע למעשה מתוך דת פנאטית, כן, פרימיטיבית, של הנצרות הפרוטסטנטית, שאצלם זה נקרא שהתפתחה בסוף ימי הביניים, אז העסק כבר בכלל משתנה. זה פשוט, אתם רוצים לקפות עלינו את הדת. זה דת שלכם, ואתם רוצים לקפות דת עלינו. אתם מדברים על זה שאנחנו רוצים לקפות דת עליכם, זה הפוך על הפוך. אתם כל הזמן מנסים לקפות את הדת שלכם עליכם. כן, היה לי פעם בישיבה עם ראש המכון לפילוסופיה והיסטוריה של מדעים ורעיונות, גם הוא דיבר איתי על צבא ושוויון, אז הסברתי לו שהוא למעשה חי לפי נצרות פרוטסטנטית. אז הוא אומר, אוקיי, אז אני נוצרי פרוטסטנטי. אמרת לו, בסדר, אבל לפי הנצרות הפרוטסטנטית אסור לקפות את הדת שלך על השני. אם כן, אל תקפה את הדת שלך, שעל פי היסודות הדת שלך יש שוויון ארצי חומרי, ולכן צריכים ללכת לצבא גם בשלומי תורה, אל תקפה את הדת שלך עליי. פה לא, לא מה להגיד. ולכן יש פה חשיבות גדולה מאוד, שאם אנחנו באמת נדע את הדברים האלה, אז גם כאשר אנחנו נתקלים, למעשה הרוב היהודים פה היום מסורתיים, כן? והם חונכו עם התפיסות האלה, כאילו זה שכל פשוט. אם כל אחד יהיה שגריר ויפרסם את זה, שלמעשה זה דת נוצרית, כן? אז כבר, אין כבר מה להסיט. על מה יש להסיט? שהחרדים לא רוצים להתנצר? וזה אסור להיות ממש סדר חדש פה במדינה, רק אנחנו צריכים להפיץ את זה. הדברים האלה כבר, יש גדולי תורה שיודעים את זה, עדיין לא כולם, והרעיון הוא בעצם קודם כל מת להטמיע את זה, שהציבור עצמו יבין, כי כשיוצאים בזה בקריאות כאלה, וכשהציבור בכלל לא מוכן לזה, צריך לשנות דיסקט כזה בלב ובמוח, הם גם לא ידעו על מה, על מה, על מה מדברים איתם בדיוק. אז לכן יש מן העניין קודם כל שהציבור ישמע את זה, יפנים את זה, ויבין איך לפרש את כל מה שקורה מול עיניו. ואז כשגדולי ישראל יוצאים ומדברים על זה, אז יודעים, אז הציבור יודע על מה מדובר, וגם כן הציבור, האליטות מבינים שזה לא משהו תלוש מהמציאות של הציבור, אלא שזה רק מבטאים את מה שהציבור עצמו יודע, ואז יש להם באמת, אין להם בעיה גדולה מאוד. רק מה? עוד פעם, אז תגידו, אם אתם יודעים את האמת, כבר, אוקיי, אז אנחנו נכנס בכם בגלוי, זה בעיה. זה בעיה, כפי שאמרתי, אנחנו באים, אומרים לו, אם אתם יודעים שאתם נוצרים, אם עכשיו אתם יודעים שאתם נוצרים פרוטסטנטים, אז תנו לכם לקפות את הדת שלכם, אתם הולכים נגד הדת שלכם. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו סומכים ובוטחים בקדוש ברוך הוא, בכל המשך, כל תולדותינו, העמים והכתות בעם היהודי שפרשו ונדבקו בגויים, כל הזמן חרשו מזימות עלינו לחלותינו, כמו שהגמרא אומרת, באמת, גפה דרומי, באמת נכון, שבאנחתינן ובאסקינן, בזה אנחנו כל הזמן חושבים, איך לחסל אתכם, את היהודים. והקדוש ברוך הוא מציל אותנו מ-70 זאבים. כשבן גוריון התעקש ורצה להיפגש עם מרן החזון איש, זה היה אז בנושא של הגזרה של הגיוס בנות, אז אפרופו יאיר לפיד צריך לדעת ולשמוע את זה עם הטנקים שלו, אז החזוני שמר לו לבן גוריון, כל הטנקים שלכם הם טובים, כל זמן שגדולי ישראל לא אומרים ירג ואל יעבור. כשגדולי ישראל יגידו ירג ואל יעבור, כל הדיוויזיות שלכם לא יהיו שווים כלום. אז זה צריך היטב לדעת ולהפנים, רק צריכים באמת להבין ולדעת מהם העיקרי הדת של החברה המערבית, ומה זה המדע, מה הקשר של המדע לחברה המערבית, ולמה שהם קוראים תרבות, תרבות מערב. זה צריך לדעת טוב, ואני אומר דברים שישומעים פעם ראשונה, לכן אני אחזור על זה עוד כמה פעמים, כי באמת אני, כפי שמהניסיון שלי ראיתי שזה כל כך חדש, וכל כך לא נתפס בכלל, לא ידוע, שפשוט זה אנשים כששמעו את זה פעם ראשונה, שנייה, זה חלף להם מעל הראש. שמה שלא נמצא בכלל בלב, בכל צורה שהיא, ובראש ובמוח,
אנשים שיכולים לשמוע ולראות, וזה חולף מלא, אם לא, זה לא נכנס בהם בכלל. לכן צריך באמת לעזור זה כמה פעמים, עד שנתפס, מספרים שכשקולומבוס התקרב לחופי אמריקה, אז שם הצ'יף של האינדיאנים, ככה הוא יצא בבוקר, והוא רואה מרחוק קצף של גלי ים. הוא לא הבין מה זה, הוא לא, הוא כזה קצף הוא לא ראה אף פעם, הוא ראה קצף של ים, אבל כזה קצף הוא לא ראה. הוא בא למחרת בבוקר, עוד פעם הוא רואה קצף. למעשה הקצף הזה זה היה של האוניות של קולומבוס. אבל כיוון שזה לא היה אצלו בכלל בדיסקט, לא בלב ולמלא לא בראש, שיש כזה דבר, הוא רואה, מסתכל עם העיניים, ופשוט לא רואה, זה מחוק אצלו, הוא רואה פשוט רק קצף. רק כשזה יתקרב קרוב קרוב, פתאום הוא רואה את זה. אז לכן גם האינפורמציה שאני עכשיו הולך להעביר פה, זה יהיו דברים שזה יחלוף על הראש, כיוון שזה פעם ראשונה ששומעים ונחשפים לדברים האלה, אז אולי אני אחזור על זה עוד כמה פעמים. אני מקווה, אני מניח שזה גם כן יהיה באתר כמה חיבורים שחיברתי בנושא הזה עם כל ההוכחות, ככה שאפשר יהיה לחזור על זה עוד פעם עד שזה מעכלים את זה, ובעיקר אחרי שמעכלים את זה, איך לדעת להתמודד עם כל מה שקורה. למשל, אני עשיתי לראשונה בתולדותינו מילון מדגמי. אנחנו היום בעברית שלנו, עברית משיחית, שממשך אולי נדבר על זה, אנחנו בעצם בעל כורחנו, בלי להבחין, בגלל שאנחנו לא יודעים על הדת הזאת, אנחנו משתמשים במושגים, גם החרדים כבר, במושגים נוצרים פרוטסטנטים, נטו, כן? ואנחנו כבר מדברים על המושגים האלה, כאילו זה חלק מאיתנו, גם בנושאים של יהודיות ושל נושאים תורניים, זה מחלחל. וזה הדבר הכי היום, כי הלשון הוא כול מוסלב, כידוע, כפי שאמר רבינו בחיי, ואם זה חודר הלשון, השפה, זה נכנס לתוכנו, זה ממש נורא. אז לכן אני הבאתי שם 80 מילים כרק דבר מדגמי, כדי שכל אחד שקורא את זה, ידע שהוא נתקל בעוד מילים, ועוד מילים ומושגים, ישר לדעת לזהות שזה מושגים מתוך אותה נצרות מאה, וממילא הוא ידע להיזהר לא להשתמש בהם לגבי הצרכים האישיים שלו, או לגבי חס וחלילה תיאור של דברים של בתורה. כי אחרת, חס וחלילה, האדם יכול ללמוד תורה, ולהסתכל בזה כבר במשקפיים של נוצרות פרוטסטנטית. כי אצל התנועות הדתית, היא למעשה עד כמה שהיא הייתה נוצרית פרוטסטנטית, בשנים האחרונות, בקפות כל ההחרפות ומה שהם קוראים הקצנות בנצרות הזאת, הם הגיעו למצבים חמורים. יש אחד שם שנקרא אצלם הרב יוסף קלנר. אז הביאו לי מהוויקיפדיה מה שכתוב עליו, שהוא נחשב מאלה שהמבינים ביותר בכתבי הרב קוק, ומהמקורבים ביותר לבן שלו צבי יהודה קוק, ומלמד בשבעה מוסדות שם. אז הוא העביר סדרה של 10 הרצאות במכינה בני דוד באלי. והוא הסביר להם שמה, תדעו לכם שאם אתם תלכו לאקדמיה, אתם תצאו נוצרים פרוטסטנטים. בהרצאה העשירית הוא אמר כבר, אבל תדעו לכם שכבר לא צריך ללכת לשם. אלא הוא אומר, אצלנו, כל הלימוד שלנו, כל המרחב הלימודי שלנו, בבתי מדרשות, ולמה שאנחנו קוראים אצלנו ישיבות, אנחנו כבר לומדים את התורה, אנחנו לא לומדים תורה אמיתית, אנחנו לומדים תורה במשקפיים פרוטסטנטיות, לפי מבנה החשיבה של נוצרות הפרוטסטנטית. וזה אחד הדברים שחד וחלילה לא יקרה אצלנו. אז לכן, מה שאני מסביר את כל המילון המדגמי, גם שם, גם כל מה שאני מסביר עכשיו, זה הכל כדי שנדע שחז וחלילה, אנחנו לא נגיע למצב שאנחנו חושבים שאנחנו מקיימים מצוות, ובעצם אנחנו נופלים בסתרה אחרה. כי הנצרות הזאת, היא הנצרות הכי גרועה, שהייתה אי פעם בתולדותינו. יש ש... אני רק אגיד כמשפט אחד, שהנצרות הזאת, מה שמרטין לותר אמר, שכל מה שהיה ב-2000 שנים האחרונות בנצרות, מה שנקרא הקנון הנוצרי, מה שהאפיפיורים הנפיקו, זה צריך לשים בצד, וצריך לצמד רק לאונגליון ולתנך, אבל גם זה אחרי זיקוק של הדברים, לאונגליון. יש ספר בקבלה, ספר קטן כמות ורב איכות, שנקרא קרניים, שכתב את זה הגאון המקובל רבי שמשון אוסטרופולי, שנהרג על קידוש השם, והוא כותב שם שהנצרות הזאת,
הוא מזהה אותה, הוא נמצא במצב של 100 שנים רק, אחרי שהנצרות הזאת קמה, היא עדיין לא הצליחה להשתלט על כל העולם, 100 שנים רק אחרי שהנצרות הזאת קמה, הוא אומר, הנצרות הזאת, היא הנצרות הכי גרועה, הנצרות הזאת זה לא תומה, זה מרכבת התומה. ואת הקליפה הזאת, הוא אמר, מי שיצליח לשבור, זה רק משיח בן יוסף. הוא אמר גם, אונגליון זה גמטריה של יוסף. אז אנחנו צריכים לדעת פה מה עומד מולנו. והוא אמר את זה 100 שנים אחרי שזה רק התחיל, ואנחנו רואים אכן כמה זה מרכבת התומה, שזה מרכבה שהצליחה להשתלט על כל העולם. שם כבר כולם חושבים ומדברים נצרות פרוטסטנטית, כבר לא אומרים נצרות פרוטסטנטית. פשוט חושבים ככה, כמו הזה, וכאילו זה, כאילו זה אמת אבסולוטית, אמת מוחלטת. עד לכאן ההקדמה, כדי שתדעו למה מדובר, ואנחנו, כדי באמת, יש הרבה אינפורמציה, ואני לא רוצה בעצם לדבר על משהו, יש היום בעקבות כל מה שמתגלה, יש דברים שהייתי קורא לזה התכנות. אחרי שהנצרות הזאת היא כל כך מאיימת, והשתלטה כבר כל העולם, היא כבר מסוגלת להכל. אז יש כבר דברים שאומרים, שזה, בוא נאמר, אין הוכחות ממש, אבל רואים, אפשר כבר להמין עליהם הכל. אז אולי זה ברמה של התכנות, ואני בא לדבר רק על דברים שיש אינפורמציה בדוקה עם מקורות ומדויקים, שהדברים האלה הם עובדתיים. אני לא אגיד לכם עד הסוף, כל דבר אתם לא תזכרו עד הסוף, יש את החיבורים, אפשר לראות שם, הכל מתועד כל שבוע וחצי. זה הסברתי פעם למישהו מהם, שההבדל ביני לבין מחקר של פרופסורים, שאצלם על כל עמוד יש איזה 2-3 מקורות, או 4 מקורות, השאר בעמוד הזה, זה הכל דברים שממציאים. אצלי כל שורה וחצי שאני כותב, מי שגם יסתכל, זה הכל עם מקור מצוטט. אם אני אגיד משהו שזה לא אינפורמטיבי לגמרי, אז אני אציין את זה, שזה ברמה של התכנות. אז אני אדבר קודם כל על המהות הזאת של אותה נצרות, זה נושא אחד. נושא שני, אנחנו נדבר על המדע, שלכאורה זה עוד פעם חלק מהשטיפת מוח הייתה שהמדע והנצרות זה שני דברים בכלל שהם לא נדבקים אחד עם השני. ואנחנו נראה לתדהמתנו שלא רק שזה נדבק, אלא שהנצרות הזאת היא זאת שהמציאה את המדע. והנושא השלישי זה, זאת אומרת, זה הדברים בכללית, הנושא השלישי זה שבתאות, השכלה וציונות, שאנחנו נראה שזה היינו אך, רק במילים אחרות, אותה שגברת בשינוי אדרת, שכולה זה נצרות פרוטסטנטית, וכל מיני שמות ומותגים, שהם שמו והגדירו כדי שהם יוכלו לטמטם אנשים, שלא יבינו שזה הכל פה סיפור אחד, וזה בעצם תרבות אדום, וזה עשיו, כן, עשיו אברבנאל כותב לך שהגימטריה של אותו האיש, ורבי לב חסמן, המשגיח של ישיבת חברון, בספרו אור יעל, כן, הוא אומר שעשיו שואל, את השר של עשיו שואל את יעקב אבינו, למה זה תשאל לשמי, הוא בעצם שואל אותו, מה אתה שואל אותי דבר שבכלל לא ייתכן? כל המהות שלי זה להחליף שמות. כל פעם להתחפש בצורה אחרת. וכל פעם לתת לעצמי שם אחר כדי שלא יזהו אותי. אז מה אתה שואל מה השם שלי? זה כל המהות שלי, להחלפת שמות, אתה שואל אותי מה השם שלי. וזה מה שקורה אצלם. אני רק אקפוץ רגע ואני רק אראה לכם מה שדיברנו על הנקודה הזאת, שלמעשה ארגון השבתאות, זה מה שנקרא ארגון אילומינטי, ארגון האילומינטי, המוארים, נדבר על זה בהמשך, אז רק לראות לא חושב כמה שמות הם שמו כפירמידה של כמה ארגונים מתחתם, שכל אחד שבארגון חושב שהוא לא ממש שייך לזה. אז אם אפשר לראות את מספר 2, את המדרג הפירמידיאלי שלהם. מיכאל. כן, אז רואים פה כמה ארגונים יש להם, ויש שם הרבה בתוך ארגונים בכלל לא יודעים למה הם שייכים ומי עומד בראש. זה הנצרות הפרוטסטנטית בהתגלמותה, וזה איסוף, שכל פעם מחליפים שמות לכל אחד שירגיש. מה, אני נוצרי פרטי? אתה מעליב אותי. זה הרעיון. שכל אחד יחשוב שהוא איקס, כן? גם כן בארגוני ביון יש כדי לפעמים, שאומרים למישהו שרוצים להפעיל אותו נגד מישהו אחר,
אז מספרים לו שזה שרוצה להפעיל אותו שהוא משלו ושתפעל נגד מישהו אחר, ולמעשה הוא לא יודע שהוא פועל נגד עצמו. זה מה שקורה אצלם. אז זה השלושה נושאים, ואנחנו עכשיו נתחיל בעזר השם להתחיל את הנושא הזה. עוד פעם, גם לגבי ההוכחות, אנחנו לא יכולים פה, אמרתי, יש על זה בלי סוף ספרים, מאמרים, קונגרסים, נערכים בזה בכל העולם. אנחנו נביא את הדוגמאות של האינפורמציה הזאת, ומי שירצה לראות בדיוק בצורה מלאה את האינפורמציה, יוכל לראות בדפים שאני כתבתי, שגם זה עוד לא, יש בלי סוף, אי אפשר לכתוב אנציקלופדיה. אז אני כתבתי רק דברים, מספיק אינפורמציה, שאפשר לראות את הדברים בצורה בהירה עובדתית. אז נתחיל ככה. לנצרות הזאת ישנה ארבעת מבני חשיבה. שלושה מהם מוכרים לכולם, רק לא יודעים שזה למעשה מבנה החשיבה של הנצרות הזאת. המבנה החשיבה הראשון שלה, שכבר רמזנו עליה בהתחלה, שלא מסתמכים על מסורת. לא מסתמכים על מסורת, בהתחלה כשהנצרות הזאת מתחילה, כפי שאמרתי מקודם, יש רק את כתבי הקודש, וזהו. אין כזה מושג של העברה בעל פה של הבנה של הדברים. כן? בעוד שאצלנו בתורה שבעל פה, זה יסוד היסודות, וכולם יודעים את המדרש עם רבי עקיבא, שבא גוי להתגייר, תלמד רק תורה שבכתב, אז הוא לימד אותו א', ב', ג', ד', ואחרי זה התחיל את המשפטים, ואחרי זה הוא התחיל להגיד לו תורה שבעל פה, אז הוא אמר, סטופ, אני אמרתי לך תורה שבכתב. שאל אותו, אדוני, כשאני אמרתי לך על זה שזה א', מאיפה אתה יודע שזה א', מאיפה אתה מאמין לי? זה לא תורה שבעל פה, הרי הכל זה בעצם תורה שבעל פה. וכשאני אומר לצרף את האותיות ככה, זה ניתן לנו בסיני, למה האמנת לי? הרי גם זה תורה שבעל פה. אתה מאמין לי שככה נמסר. ממילא, אין מושג כמעט, אין מושג כזה של כתב בלי בכתב. שני התורות ירדו כרוכות במעמד הר סיני. אבל אצלם, כיוון שבאמת הייתה אחרי האונגליון, מה שהיה בהתחלה עם אותו האיש עם אח שמו והשליחים שלו, במשך 2000 שנים, הם המציאו כל הזמן כל מיני דברים חדשים וכל מיני הסברים, והם טענו שזה הכל מגיע אצלם האפיפיור, זה הכל מגיע לו מאיזה אחד מהאלילים שלו, אז באמת היה המצאה מהבטן. אבל מה שעשה עם ישראל, הכתות, היהוד הנוצריות, שהם העתיקו את זה אונליין על התורה שבעל פה, בלי שכל, בצורה עיוורת. אז זה היסוד הראשון, שלא מסתמכים על מסורת, ואם כך, אם לא מסתמכים על מסורת, אז יש רק דברים שבכתב, זה מאוד מסומצם, אז איך אפשר להבין את כל המציאות? אז היסוד של המציאות הזאת זה, שאת כל המציאות אפשר להבין רק בעיני בשר, איך שאדם בעצמו חוקר מעצמו, בלי שום סיוע ממשהו קדום. זה יסוד היסודות, ומזה כל זה יסוד היסודות גם כן, מבנה חשיבה רציני, שאז כל מה שאני אומר, רק צריך ליצור איזה מסגרת שזה ייקרה כאילו שזה משהו אמיתי, וזה כבר בסדר, מה שמציע בטן. הדפי, וגם מה שיש בכתב, זה גם כן, זה נקרא טקסט, המושג טקסט ידוע לכולם היום, המקור שלו זה נצרות פרוטסטנטית. המושג של הערות שוליים ידוע היום לכולם, זה נצרות פרוטסטנטית. היינו, שגם את הטקסט הזה, רמת את הברית החדשה, ולאבד את התנך, לא מגלים, זה הכל צריך לזקק עוד. האמת היא שהם סילפו קצת את התנך הקתולים, אבל הנצרות פרוטסטנטים תכף נראה שהם סילפו עוד יותר. אז צריך לזקק. איך מזקקים? מביאים כל כתב יד רק שאפשרי שמוצאים, בצורה שווה, נותנים לזה את מלוא הייחוס השווה, ואז עושים השוואות. אז אם כך לכתוב לכל אחד את השינויים בתוך הדף, מרוב עצים לא יראו תייר, בשביל זה נולד הנושא הזה של הערות שוליים. הערות שוליים וטקסט זה נצרות פרוטסטנטית. אז יסוד היסודות, אני חוזר, שהכל, כל המציאות, את היקום ואת כל המציאות, ניתן להבין רק על ידי מחקר אנושי ובלבד, לא בכל צורה שהיא. זה, הדבר הזה ידוע היום לכולם שזה קיים במדע. ואיפה עושים זה? זה מה שאמרתי, מותר אמר, זה באקדמיה, כפי שנגיע לזה. תכף, המבנה החשיבה השני, זה השוויון, שהכל שווה. עד כמה הכל שווה, הוא בעצמו עוד לא דמיין, אבל בוא נאמר, הוא כבר דיבר על השוויון בין איש לאישה, גם כשהוא דיבר שוויון איש באישה,
הוא לא דיבר עוד בצורה קיצונית ופנאטית, כמו שהיום, שכבר... מי זה, מי זה? מרטין לותר. כן. גם כן, זה עוד לא כמו שהיה... מי הוא היה, מי הוא היה? מי היה? מרטין לותר, אוקיי. מרטין לותר, רק נגמור את הארבעת מילי חשיבה. לא, לא, מי הוא היה? בסדר. מרטין לותר למעשה היה נזיר מהמסדר אוגוסטיני, בעיר ויטנברג בגרמניה. הוא היה חולה נפש, סבל מכמה מחלות נפש, מחלת נפש של רדיפה ומחלת נפש של עזיות, הוא ראה כל מן את השטן, הוא בתחלה למד במשפטים, אחרי זה הלך, נכנס למנזר, ושם הוא לא, זה היה מסדר מאוד נוקשה בשבילו, הוא ניסה להתאבד גם פעמיים. היה לו לא רק מחשבות אובדניות, אלא ניסה, ברגע האחרון הצילו אותו. ואז הוא ראה שהוא לא עומד בתנאים, אז הוא עושה משהו, פשוט תפר לעצמו דת שתתאים לפי, לפי הממדים שלו. שהכל, הכל פשוט, איך שלא, לא זה נוח, הכל הפקר, ולכן בעצם הדת הזאת נבדתה על ידי חולי נפש. היה עוד אחד משוויץ, מז'נבה, ז'אן קלווין, שהוא גם כן התחרה איתו על רשות, על רשות הנצרות הפרוטסטנטית, והחסידים שלו, כן, קראו לז'נבה רומא של הפרוטסטנטים, ובעיקר זה היה בעצם מרטין לותר. היום יש ברמה מסוימת שילוב בין שני הדברים האלה. אז זה פחות או יותר מי היה בן אדם. רק שנייה, זה כן. מתועד כל מה שהרב אומר? בבקשה, מתועד, ויש על זה קונגרס, עוד פעם, זה הדברים מתועדים יותר מזה. עוד פעם, אני אומר, כל דבר, אני אגיד לכם את הספרים, זה גם באנגלית וגם כן בעברית היום, יש את זה, כי כבר זה גם כן התחום הזה, כפי שאמרתי, בחמש שנים האחרונות, התחילו גם כן לדבר על זה באקדמיה פה בישראל, וגם כן מתארים את הדברים האלה. יש ספר, למשל, של פלט שחר, נקדח כיפה סרוגה, שהוא כותב ספר שקורא לזה מגרסת הזהויות. מגרסת הזהויות זה בא לרמוז בעצם איך הזהויות, גם המושג זהות, כפי שנראה במילון שלנו, זה גם כן מושג נוצרי פרוטסטנטי. איך הזהות, כל איזה זהות, איך הזהות של היהודים נגרסה תחת שיני גלגליה של המכונה של נוצרות הפרוטסטנטית, ואיך שהם הפכו כולם לנוצרים פרוטסטנטים. אז מה שקרה זה, אז, אוקיי, אז אני חושב שזה מספק בינתיים, אנחנו נרחיב עוד קצת, אבל קודם כל נגמור את הארבע מיני חשיבה. אז אחד זה שהכל נתפס רק בעיני בשר, כדי להבין את המציאות, אין שום דבר שמהמקורות אפשר, ממקורות כתובים או אחרים, אפשר לדעת מה המציאות ומה היה... זאת אומרת, אין לקבל תורה שבעל פה ושום מסורת שעוברה מאיש לאיש. בדיוק. אז איך הם מסתדרים עם היסטוריה שלהם? פשוט מאוד. באקדמיה עושים המצאת העבר. יש אחד, למשל, פרופסור מוטי גולני, לפני מלי פחות משנה, היה כנס, מוטי גולן אוניברסיטת תל אביב, היה כנס של כל ראשי המוזיאונים והאתרים המוזיאונים בארץ. אז הוא אמר את זה בצורה הכי פשוטה. זה לגיטימי, לגיטימי להמציא את העבר. זה לגיטימי. ככה שאתם עושים מוזיאונים, אז תדעו, אתם יכולים להמציא את העבר, זה כבר מומצא, גם בלי ההמלצה שלו, רק הוא נותן את זה גושפנקה אקדמית. אפשר להמציא את העבר. ובדעת השם אנחנו נראה איך הם המציאו, באיזו צורה מטורפת, כן, אנחנו יודעים למשל, איך למשל הם המציאו את הסיפור, מה שהם עשו עם היוונים, עם המכבים, כן, אנחנו קיבלנו, כן, כמו שאנחנו אומרים כולם, תפילה חלשים מול גיבורים, מעטים מול רבים, הכל נס גלוי מהשמיים, איך הם מתארים, יהודה המכבי, שרירים, מישהו אמר לי, בחיפה היה זהו, שרירים, אדם בריון, וככה הם מתארים את זה, יש סיפור שמספרים שבגן הגננת סיפרה שיהודה המכבים היו גיבורים חזקים וזהו, אנחנו יודעים שהם היו אברכי כולל כהנים שישבו ולמדו תורה חלוש חלשלושים וזה הכל היה נס, על מי הגיבורים והם זהו, אז אחד הסביע הגננת, הסבא שלי הראה לי בספר ישן, שם כתוב שהפוך שהם היו חלשים מול גיבורים, לא יכול להיות, זה טעות דפוס, תביא את זה ספר. זה הסיפור, ממציאים את העבר, פשוט מאוד, לגיטימי, זה לגיטימי, הוא אמר. כן, ככה ישבתי מול ראש הארגון של המוזיאונים בארץ,
זה מה שהוא, מה שהוא דיבר. אז אנחנו מדברים על אחד, זה היסוד, היסודות הזה. היסוד השני, אמרנו, זה השוויון. אצל מרטין לותר היינו בין איש לאישה, כבר את הנושא הזה, אבל לא גם בטירוף עד לאן שזה הגיע היום לגבי שוויון בין איש לאישה, שוויון גם בין אדם לבעל חי. ותכף נראה גם כן, זה גם כן ארבעה יסודות, המבנה חשיבה האלה הם נתמכים אחד בשני. אם אדם רוצה לעשות שוויון בין אדם לבעל חי, כמו שהיום אנחנו רואים בכל העיתונים, שהכלבים וכן ידידינו הטובים ביותר, החברים הטובים ביותר, אז כן, אז זה הכי טוב, זאת אומרת יותר מבני אדם, הטובים ביותר, זאת אומרת רק רגע, זאת אומרת שלאדם אין בחירה חופשית אם כך, כמו לבעל חי. ואכן, המבנה החשיבה השלישית של הנצרות הזאת, דטרמיניזם, אין בחירה חופשית. והוא כתב על זה ספר מיוחד, סרביו ארביטריו, עבדות הרצון. האדם אין לבחירה חופשית. וז'אן קלווין גם אומר, אין בחירה חופשית, רק הם חלוקים רק בצורה ניואנסים. איך? הוא אומר שזה, זאת אומרת, ז'אן קלווין אומר שאין בחירה חופשית כי יש גזירה קדומה, ומרטין לותר אומר, כיוון שאדם הוא בעל, כמו בעל חי, הוא הכל מלא חטאים, הוא בכלל לא יכול להיות בן אדם, לא יכול לא לחתור, אני אומר לזה סימן שהוא פשוט, הוא עובד בצורה כפייתית, הוא חייב לחתור, אז לכן אין בחירה חופשית. וזה היסוד, וזה היסוד שבמדע, כן, המדע המודרני, יסוד היסודות שלו זה דטרמיניזם שאין בחירה חופשית. אבל כפי שנראה זה גם לא פשוט, מה שקרה עם הפיזיקה של הקוונטים, אבל ברורת העיקרון זה, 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 זה גם במדע, וזה היסוד השלישי. הראשון זה שאין מסורת, הכל צריכים רק לדעת על ידי מחקר אנושי, ואיפה, כן, הוא אמר במנזרים, מה הנזירים יודעים למשל בפסיכולוגיה. זה צריך להיות לאקדמיה, הוא אמר. אז הנה אנחנו כבר יודעים איפה אנחנו עושים מסגרת של, של הבנה של המציאות באקדמיה. אז הדבר הראשון זה רק דרך עיני הבשר, דבר שני זה שוויון, דבר שלישי זה שאין בחירה חופשית, ודבר, יסוד מבנה חשיבה הרביעי, זה ארציות וחומריות. הוא עשה סדר חדש באלילים, בשלושה אלילים של הנצרות שלו. שלם זה היה בן האב, שהם קראו לו אלוהים, אלוהים אחרים, והרוח הקודש. את הרוח הקודש הם המציאו כדי לומר שיש קשר בין האפיפיורים לבין האב, כשמה שהוא אומר זה ישר מהשמיים. אז הוא ביטל בשילוש הזה את הדבר הזה של רוח הקודש, אין כדי דבר, האפיפיור אומרים רק מהבטן שלהם, כל הכבוד יכולים להגיד מה שהם רוצים, אבל אין לזה שום קשר, לכן הוא ביטל את זה, הוא עשה עוד סדר, הוא שם את הכל בשמיים. זאת אומרת, תעזבו, יש, נכון, יש אותו האיש, יש את האלוהות, אבל זה, הוא הגביל עוד יותר את הסמכות שלהם, הם נמצאים בשמיים. אחרי שאדם מת, אז מתעסקים איתו שמה, אבל פה אין להם מה להגיד ומה לעשות, אין השגחה פרטית, אין השגחה כללית, אין שום דבר של שינוי, לכן גם כן לא מעבירים לפה שום דבר מה להתנהג, הכל צריך לדעת לפי שכל אנושי, כפי שאתם רואים, זה הכל אחד קשור בשני, כל ארבע זמני חשיבה האלה. אז אמרנו בשוויון, אז זהו, אז זה ארבע, כל ארציות חומריות. לפני 150 שנה זה מחריף ומקצין, הכל חומר, מטריאליזם זה נקרא, מטריאליזם, הכל חומר, המדע, הכל חומר. הפיזיקה של הקוונטים קצת ריסקה את זה, תכף נדבר על זה בהמשך, כשנדבר על המדע. אבל זה הארבעת מבני החשיבה של ארציות וחומריות. בשוויון יש גם בן אדם לחיה, רואים קריקטורה שכשהוא בורח מהוותיקן, מרטין לותר עם כל הרפורמטורים שלו, אז רואים שאשתו הולכת עם ילד ביד, עם תרמיל ועם כלב. זה שלושה דברים, הכלבלב, זה השלושה דברים. גם, רואים גם כן את השוויון עם הכלב דווקא, שמגיע שם עם מרטין לותר כבר. אז העניין הזה של השוויון. יש שוויון מאדם חשוב לפשוט, כפי שאנחנו רואים, האפיפיור הוא כאחד האדם. זה לגבי הנושא שזה הרבה מבלי החשיבה, וזה צריך טוב טוב לזכור ולראות איך שכל מה שמדברים, וגם כשדברים היום, הכל עובד לפני ארבעת מבני החשיבה האלה. רגע, אז אם אני מבין בסיכום, הארבעה האלה אומרים, אני לא חייב לאף אחד כלום, אין אף אחד מעליי, אין שום סמכות שיכולה להחליט בשבילי, אני מופעל אוטומטית כבהמה, בדיוק כמו כלב, אינסטינקטים הכל, רצונות שפועלים בלתי ניתנים לשינוי, אי אפשר לתבוע אותי בעצם, גם אי אפשר לדון אותי, כי נכון. אם אני עשיתי מה שעשיתי זה לא אני. נכון. אז ממילא המשיגנר הזה, עם השוויון,
אומר שחולה נפש ובריא זה בדיוק אותו דבר. נכון. אז אם כן גם השופט הוא לא יכול לשפוט אותי. נכון. ואני אבדוק כל דבר בעיניי, וכל אחד יבדוק בעיניו, ואפילו אם התוצאות לא יהיו שוות, הן קבילות. כן. זכותך להגיד מה שאתה אומר, ואני זכותי מה שאתה אגיב, שלום. נכון. וזה הגיע לכזאת הקצנה שלפני איזה 10 שנים, בוועידה של פסיכיאטרים בארצות הברית, כן, הביא אחד הפסיכיאטרים, איזה אחד משוגע רציני, שהוא תיאר את כל המציאות הפוכה להפוכה. אז אפשר שהוא שאל, מי אמר שהוא לא צודק? אולי הוא צודק. בדיוק, אולי הוא צודק. רק מה? אז איך חיים? למעשה גם כן, יש גם את התיאוריה הזאת שהם אומרים, שאולי אני ואתה מדמיינים שאנחנו פה מדברים. כן, כן. הכל יכול להיות, ולמעשה זה, יש היה פילוסוף עמנואל קאנט, שהוא מאוד חידד את זה, בביקורת התבונה התורה בספר שלו, ולגבי התפיסה, קרא לזה, תפיסה מלאכותית. זה בעצם תפיסה מלאכותית שאני יוצר דברים. זה לא משהו של שכל, שכל שהוא קיים, אלא אני, הכל זה בדמיון אני יוצר. אייכמן אמר במשפט שלו, שאכן מה שהנחה את הנאצים, זה מה שהנחה את הנאצים בתפיסה שלהם. אם הכל מלאכותי, סינתטי, הוא קורא לזה, סינתטי, אפריורי סינתטי, הכל סינתטי, אני הכל מדמיין שככה צריך להיות, ככה צריך להיות, אם כן בדיוק, אתה לא יותר טוב ממני, אתה לא יכול להגיד שאני פחות מוסרי ממך, ואם כך, אז אם אתה לא יכול להגיד לי שאני יותר מוסרי או הפוך, אם כן הכל לכל דלים כבר, אז אנחנו לכן החלטנו לעשות בכוח, הרי אתה לא יכול להגיד שאני לא מוסרי. ואגב, יש איזה דוקטור אחד, איך שזה מגיע מופנן, דוקטור אחד, זה כבר אמרו את זה אצל הגויים כבר, דוקטור אחד מהתנות הדתית בקרני שומרון, שגם כן באחד מהזבלונים שלהם, כתב מאמר שלם, כשהכותרת הוא, האם היטלר היה רשע? סימן שאלה, לא פשוט. כי הוא ככה חשב והוא ככה אחז, וזהו, האם היטלר היה רשע? ממש ככה. אבל אני חושב שהמשיגנר הזה הוא לא חידש הרבה, משום שכל העבודות זרות שהיו קודם, כן. הם רצו לא רק להגיד שהאדם הוא אדון לעצמו, אלא גם על צד שיש אלוקים או כוח עליון, אז אני מעליו. כן. כצד, אם אני לוקח אבן וזורק על המרקוליס, אז אני כן. רוגם את האלוקים שלי. נכון. אם אני פוער על הפעור, אז האלוקים שלי הוא מתחתיי ואני מעליו עושה עליו את צרכיי. כן. אז זה למעשה התורה הזאת, כן. לבטל את כל ההתחייבויות, וזה בעצם מה שרואים. כן. שבעולם כל הנוער שובר את הגיטרות ואת הכל, והם הורסים את הכל, ואין להם בעיה בבנים נגד ההורים, הכל מתפרק, כאילו לפרק כן. את כל החברה כן. הישנה. כן, כי זה שוויון, אם שוויון אז אני כבר שווה להורה, אני שווה, אין סמכות בכלל, זה הסיפור. אגב רב חיים שמואלביץ' בשיחות מוסר זה מה שהוא כותב, שהיום הדבר הזה מתבטא חזק בעניין הזה של בעל פה, של מרקוליס, לבזות, הביזוי. אם כן, מה עושים? אז לכן אנחנו שומעים כל הזמן שאדם יכול לעשות מה שהוא רוצה. ולכן מתירים את כל התואבות הגדולות ביותר בעולם היום. וגם בישראל כמובן, פה במדינה הנוצרית הזאת. רק בתנאי שלא תעשה את זה עם אלימות. אתה יכול להגיע לדיוטה הכי תחתונה, אני לא יכול להגיד שאתה לא צודק. כן? רק לא באלימות. זנות, אין בעיה, רק לא באלימות. זה אנחנו רואים קודם כל מזה, עכשיו אנחנו מבינים מה הולך פה. למה אני שווה לבעל חי? אם אני שווה לבעל חי, כלב תוקף לא שואל אף אחד. כן, אז אני יכול, מותר לי להתגונן אבל. אבל הוא לא מתגונן, הוא תוקף. כן, אבל אני יכול להתגונן מול הכלב. אז הוא יותר טוב ממני, יש לו אפשרות לעשות מה שלי אסור. לא, הוא יכול לתקוף אותי, אני יכול רק להתגונן. אני כן, לא, גם שאני... אבל אם אני אפגע בכלב שלי, 9 חודש בפנים. כן, בסדר, אבל אני יכול להיאבק מול הכלב הזה, כדי שהוא לא יפגע בי יותר. זה כן, אבל רק להתגונן, הוא יכול לתקוף, הוא עדיף ממני. כן, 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 זה לגיטימי מאוד, כן, רק אני יכול להתגונן, לכן גם כל מה שמסבירים, כל הבית משפט שיש זה, שברגע שאתה בא בהתקפה, אני יכול להתגונן, ואני יכול, ואז אנחנו יכולים לסכם, החברה תסכם, שמי שרצח, כדי להתגונן ממנו, נכניס אותו לכלא 20 שנה. אבל אנחנו לא אומרים שהוא רשע. הבית משפט לא קובע שהוא רשע. הוא קובע שעל פי החוק, כשמישהו עושה כך, אז צריך לעשות כך. אבל לא שהוא רשע רוצח את זה.
זה ודאי, זה היסודות של הטירוף הזה. אוקיי, עכשיו, אז זה ארבעת היסודות וחשיבה שהם הוכרפו והוקצנו בצורה בלתי נתפסת, כן? לכן בכל הסטיות, הכל לגיטימי, מה זה... אני חושב, סליחה, רק אנקדוטה אולי, שכרגע אולי מנצל לאור התיאוריה הזאת, מנצל את זה, זה שרצח את אשתו ושני בניו שם בצפון, כן. שהוא אמר שהוא כלב. חתול. חתול, כלב. כן. אז זהו, עכשיו כן. דברו עם חתול, מה אתם רוצים ממני? כן. מה יכולים לבקש מחתול? יפה. נכון. וכדי כנראה הוא אמר את זה. נכון. כן. אז זה, אם ככה, אז זה ארבע בני חשיבה, ואז נראה שכל עכשיו, התת מבנה למשל של הארציות והחומריות, שזה פיתח ז'אן קלווין, זה הקרייריזם. שבכיוון שהארציות והחומריות זה משהו קדוש, אז זה כדאי לתת להשקיע את כל החיים ואת כל המשפחה, אישה לא תתחתן, רק של הקריירה. זה הקרייריזם שמגיע מארצות הברית, מקלווין, כי את ארצות הברית יסדו קלוויניסטים. כן? עוד פעם, הרב יסביר את זה, כי זה חשוב הנקודה שנשים רוצות לצאת לקריירה, למה? למה? כי זה ארציות וחומריות, וארציות וחומריות זה קדוש כמו רוחניות. אז זה צריך להתפתח, הצלחה, כמו שאומר כן, אותו ז'אן קלווין, האלוהים האחרים שלו, האלוהים אוהב את המצליחנים. להיות מצליחן זה שיא השיאים בדת הזאת. זה, אבל... טוב, זה בדיוק התיאוריה של הנאצים. מישהו בעל מום או משהו כזה, כן. הוא לא מצליחן, אין סיכוי נכון. שהוא יצליח לחסל אותו. נכון. נכון, נכון. וגם פה בארץ יש דבר כזה. נכון. אומרים שיהיה עובר, שהעובר יוצא, חס ושלום, עימום או משהו, כדאי להפיל אותו עכשיו, כי נכון. הוא לא יצליח לחברה ויהיה נכון. עול לחברה. נכון, זה נצרות פרוטסטנטית, נכון, בדיוק. לכן אנחנו רואים, על כל צד ושאר, זה רק נצרות פרוטסטנטית. ואם אנחנו מבינים את זה, אנחנו מבינים כל דבר בדיוק מאיפה זה מגיע. וככה אפשר גם לדבר ולהתגונן ולתקוף אותם. לכן אם הם באים ואומרים, עכשיו, לפני ניקח למשל את העניין הזה של שוויון בנטל. נראה את זה, על, מה, על פי מבנה חשיבה זה עובד, א', השוויון, שכולם צריכים להיות שווים, וב', המבנה חשיבה של הארציות והחומריות. אין כזה דבר רוחני, אני מביא תרומה פה לעם ישראל, אין, הכל הארציות וחומריות. זה שאתה אומר רוחניות, זה עסק פרטי שלך. הארציות וחומריות זה קדוש, וברמה של הארציות והחומריות, יש את העניין של השוויון, ציות כולם שווים. זה נצרות פרוטסטנטית. בהתגלמותה. אבל בישראל המציאו פטנט יותר טוב, הם עשו חלוקה נוספת, והם אמרו שספורטאי הוא יותר מסתם אדם שווה, לכן הוא פטור מלשרת בצהל כל זמן שהוא משרת האומה. כן, כן. זה אומר, כי הוא המצליחנות, כי כן? הוא מצליחן, אז זה התת מבנה של המצליחנות. הוא בראש הפירמיד. קריירה, הוא מגיע לקריירה. זה קריירה של המדינה כבר. כן, אז זה צריך לעשות ממנו לסגור לו. כן, לכן גם מזה התפתח שכל ההולכים... לכן ראש הממשלה מצלצל כשמקבלים מדליה. כן, מה זה, זה גביע המדינה, זה... גם הנשיא. וזה יום אבל, אם יש הפסד, זה יום אבל, לא, אצלם יום אבל לאומי, שזה גם מושג נוצרי פרוטסטנטי. אז העניין הזה באמת של הדבר הזה של השוויון, זה למשל דוגמה שזה נצרות פרוטסטנטית. אז זה צריכים להגיד, אתם נוצרים פרוטסטנטים, אל תקפו את הדת שלכם עלינו, כפי שאמרנו, למה אל תקפו? כי אתם, אין בחירה חופשית. כל אחד כמו שם הכלב, אתה לא יכול להגיד שאני מכנה מוסרית יותר טוב ממך, אז אל תקפה לכן את הדת שלך, לכן זה המצא, אל תקפה כפייה דתית. כפייה דתית זה נוצרות פרוטסטנטית. אז אל תקפו את הדת שלכם עלינו. אם כן, אם אנחנו רואים ככה, ואנחנו נראה איך שכל דבר זה דת נוצרית פרוטסטנטית, אז אין בעיה, עכשיו יש עוד דבר. תכף, הנקודה היא פה שאנחנו בעצם אשמים, כמו שאנחנו לא יודעים את זה, לכן הם צריכים לטמטם את הרוב האנשים שמסורתיים בעצם, בתמימות, זהו, אם אנחנו נפרסם את זה, לכל המסורתיים ולכל האנשים שאין להם מה להפסיד משרות של כבוד וכסף, אז הם יפסיקו, לא יוכלו כבר לדבר עם ההסתה הזאת, וגמרנו, אתם נוצרים פרוטסטנטים, רוצים לקפות, רוצים שאנחנו נהיה נוצרים, זה הסיפור. הנקודה הזאת של ה... יוון, בקיצור, יוון. כמו שיוון רצו. כן, מה שהם רצו זה... גם הם כוח וזה, ושוויון והכל, ולהפוך אותנו להיות כמותם. לא יכול להיות שיהיה עם אחר שיגיד שיש לו תורה ויש לו רוחניות, ואנחנו לא. אין דבר כזה. בדיוק, בדיוק. זה הרעיון שלהם, הם רוצים לנצר אותנו בכוח, והם מסתמכים על זה, שאנחנו לא יודעים שזה נצרות,
ואז אומרים, זה דבר הגיוני, שאומרים פשוט, אומרים, לא, לא, זה לא הגיוני, המציא את זה חולה נפש, והמציא את זה עכשיו, איך, איך עכשיו נדבר, ופה עכשיו נעבור למדע ולאקדמיה, איך הם הצליחו לטמטם עם זה את כל העולם? יש פה כבר נקודה שאומרים שזה הפקרות, כן, אם כבר אין סמכות, אין שום דבר, אז למשל גרמניה, אחרי שמרטין לותר בדע את הנצרות הזאת, תוך כמה עשרות שנים, זה כתוב בעברית, תוך כמה עשרות שנים 90% מהגרמנים הפכו להיות נוצרים פרוטסטנטים. כן? תוך כמה עשרות שנים. עכשיו, מה הצורה הזו, איך הם הצליחו להשתלט? עשו משהו מאוד, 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 מאוד מעניין. הם השתלטו על האוניברסיטאות. האוניברסיטאות בזמנם היה משהו כזה, נקרא בית ספר מקצועי. יש שם 5 מקצועות, איך להיות כומר, איך להיות משפטן, איך להיות, זה הכל. אבל אם הכל זה, אם כל החומר זה נהיה קדוש, אז צריך לדעת כל דבר מהמציאות החומרית. וכל דבר הופך להיות קדוש. אז בשביל זה הם המציאו את הנושא של האקדמיה. האקדמיה זה היה בית ספר שאפלטון לימד בו ביוון. 100 שנים לפני ההמצאה של הפרוטסטנטיות, גם כן היו כמה מקומות בצורה מקומית שהשתמשו במושג הזה אקדמיה. בצורה מאוד זהו, אבל ז'אן קלווין, הוא המציא את הסיפור הזה של האקדמיה, שהאוניברסיטה זה לא סתם האוניברסיטה, אנחנו אומרים, האוניברסיטה, האקדמיה, מה ההבדל? זה ההבדל. אקדמיה, פירוש, זה הנצרות הפרוטסטנטית, שזה יצרה אותה נצרות, שאומרת שכמובן שכל החומר זה דבר קדוש, כמו רוחניות. וחייבים לחקור אותו לחיים לעומק. לחקור עד הסוף וכמה שיותר, וכמה שיותר להכליל בלימוד. היום כבר זה כבר הגיע לכזאת בדיחה שאפילו עקרת בית צריכה לקבל תואר ראשון באוניברסיטה. כי הכל זה קדוש. ולכן ז'אן קלווין הוא זה שהמציא את המושג של סקול, שתרגמו את זה בצורה מובנת היום לבית ספר. בית ספר גן, בית ספר יסודי ותיכון, זה המצאה של קלווין, ומהסיבה הזאת, שאם זה כל כך קדוש, אז כמו שצאנו לאבדיל אינסוף הבדלות, כיוון שהתורה היא כל כך קדושה, וצריך להיות, להספק בדם, ולדעת זה כל מה, אז מגיל 0 כבר אנחנו לומדים את זה בחדר, מגיל 3 אצל המורי. לאבדיל הבדלות, לכן אם זה, אם החומר הוא קדוש, אז צריך כבר ליצור גן, וצריך בית ספר יסודי, וצריך תיכון כדי ללמוד את הדברים האלה. תיכון, גן תיכון ובית ספר, מה שקוראים יסודי ותיכון, זה ההמצאה של הנצרות הפרוטסטנטית. אז כבר אתם רואים, איך שאני אומר, שמלוא כל העולם זה הנצרות פרוטסטנטית. כל מושג, כל דבר, הכל מגיע מהם. כל המושג הזה. אז המושג הזה של, מה שהם קוראים לזה בית ספר, פה בארץ, לסקול, זה גם כן עיוות, כפי שאני מביא את זה גם כן בנים המדגמיות. הרי בית ספר, במקורות שלנו, זה רק איפה שלומדים ילדים חומש. לא יותר מזה. רק חומש, ספר. כי ספר בכל מקום, סתם, ספרים, תפילין, מזוזות. ספר זה החומש. זה אפילו לא התנך. כן? היה בחז"ל, יש רק מישהו, בראשונים מלי, מישהו שכבר קורא לזה גם עם תנך, אבל לא יותר מזה. הם קראו לזה, הראשון שעשה את זה, זה אחד כבר לפני 200 שנה, בספר זאת לתעודה, אחד בר לוינזון, יצחק לוינזון, הוא החליט לקרוא לזה, הוא היה ברוסיה, הוא החליט לקרוא למוסד הזה, הפרוטסטנטי, בית ספר. ולמה? עוד פעם, פי השוויון. הכל שווה, אלה לומדים חומש, תורה משמיים. אתם לומדים משהו, משהו סתם במה שנמצאתם, הרי יש אבל שוויון. אז מאז יש את המושג בית ספר, שבחזל זה רק דבר הזה. יש בית תלמוד תורה, זה משהו אחר. ושהשולחן ערוך כותב, בני בגמרא או זהו, זה כבר לא נקרא בית ספר. בית ספר זה איפה שלומדים הילדים רק חומש עד גיל מסוים. אבל בגלל השוויון, וכדי ליותר לעשות שטיפת מוח ליהודים, אז לכן הוא דחף את זה לפנים את העניין הזה, וזה התקבל על ידם בצורה מאוד מוצלחת, לקרוא לגם מה שהיום לומדים אצלם בממלכתי וזה, בית ספר. אבל זה הכל, זה גם כן עיוות של המילה, הכל בשביל לעשות שטיפת מוח. הסקול זה הולך עם סקיולר? בבקשה? עם חילוניות סקול זה הולך איתם. סקול מגיע מסקיולר? אני לא חושב. לא, אבל זה ככה קרוב, רמז כזה משהו. זה קרוב, כן. עכשיו מה קורה? מרטין לותר בעצם עושה סרט חדש, הוא דוחק את הכל, הוא לא מבטא לגמרי את המושג הזה של רוחניות, רק דוחק אותו לשמיים. זה רק בשמיים פה הכל ארציות וחומריות. ואז הוא מייצר מושג שעד אז לא היה קיים של מה זה נקרא דת.
ומה זה, ויש מושג של דת, מה זה דת? משהו מאוד צר, כי הרי כל מה שעל המציאות והקיום שלנו, אין לזה שום קשר לדת. הוא כותב באיק פרופיטיו, ב-95 הצהרות מחאה, שהוא כתב על דלתות המנזר שלו, כן, שהעניין הזה שרק צריך לעשות תהילת, אם מי שרוצה ללכת לכנסייה, לשיר תהילת, על תהילת החסד ועל אותו האיש, בזה נגמר כל הדת. ברגע שיש כזה דבר שבזה נכנס לכזה נישה צרה, הממלא בסוף מבטלים את זה לגמרי, שכל העוצמה היא לכיוון של חומריות וארציות, אז כל דבר שמתחילים לתקוף אותו חזק, מגיעים בשיאה קצנה. ומזה לאט לאט הולך ונהיה המושג של דת משהו זניח ביותר, ממרטין לותר עצמו. עכשיו, מרטין לותר עצמו, מה הוא אומר? הכל באקדמיה. והוא כותב, דיברנו על, הוא כותב, באקדמיה הנוצרים הנוצרים. מי שגמר אקדמיה, רק הוא נוצרי אמיתי. ואת המנזרים יש לבטל. ואת המזבח של בכנסייה צריך להעביר לאקדמיה. לכן מכאן יש לעניין הזה לקריטו על מזבח המדע, זה נצרות פרוטסטנטית. הכל באקדמיה זה הופך להיות המנזר של הנצרות פרוטסטנטית. ולכן גם כן הקובעים שהם הולכים, שמקברים תור שלון ותור, וזהו, זה גם כן מסוג משהו כזה של, של, של נזירים, הקובעים שלהם. אז הכל באקדמיה... כל מי שמקבל תואר, ולמה הם זורקים אותם למעלה? נגד השם. זה... כמו שזרקו את העורלות, המלאק. זה גם כן אולי העניין של מרקוליס, לזלזל בזה גם כן, זה חלק מהסיפור. העניין זה של זלזל, אנחנו מדברים על שוויון. בוא נראה עכשיו, אז אם ככה יש שוויון, אז אצל הקתולים, הקומר הולך עם לבוש מיוחד, משהו שחור, כזה גלימה, עם צלב, עם כובע מיוחד. אצל הפרוטסטנטים אנחנו לא רואים את זה. גם כן מי שרוצה להיות דתי אצלם, הוא לא, וזה הוא לא, אין לבוש מיוחד. למה? בגלל שיש שוויון. אם שוויון אז מה? אז כולם כמרים. כולם צריכים לייצג בלבוש שלהם, שוויון, כולם צריכים לייצג בלבוש שלהם את כל המבנה החשיבה של הנצרות הזאת. איפה זה מתגשם? פשוט מאוד. מה זה קודם כל העניין של, של, של צבעוני? עד פעם היה שמבגדי צבעונים זה אישה הולכת. גבר לא הולך עם צבעונים, הוא גבר. שוויון בין איש לאישה, גם גבר ילך צבעוני. מכאן כל הסיפור שגברים זה הולכים גם כן צבעוני. נשים הולכים עם, עם, עם מכנסיים, עוד פעם, המבנה החשיבה הנוצרי של צריך שוויון. עכשיו, למה הולכים עם ג'ינס? ג'ינס, זה מגיע מדרום ארצות הברית, מהעיקרים שם, בדרום ארצות הברית. בזהב. בבקשה? שהיו יושבים בזהב בנערות, היו יושבים על הברכיים והיו צריכים ברזנט. אז היו יושבים עליו בשביל שיהיה להם, לא התבלה הרבה, היו צריכים להתבלות מאוד הבגדים. אני יודע, אבל ככה, אולי זה היה בהתחלה, אבל זה הלבוש שהעיקרים היו הולכים, אולי בגלל העבודה של... גם בשביל אותו טעם. בחקלאות, אולי הם הלכו עם זה. עכשיו, העיקרים בארצות הברית, בדרום ארצות הברית, נחשבו תמיד אנשים מאוד שפלים. בכל דבר, יש דוח קינזי לפני 70 שנה, מבחינת מלוכלכים, מבחינת זימה, וזה עם הרמה הכי נמוכה. אז אם צריך לעשות שוויון, צריך לעשות שוויון, בין אדם שפל לבין אדם חשוב, אין כזה דבר שאחד יותר מהשני. לכן מאמצים את זה מהאקדמיה, התחילו לאמץ את זה, ללכת עם המכנסיים האלה של הג'ינס. עכשיו, יש תשתיך של שוויון בין עני לעשיר. עשיר, יש לו כסף לעשות מכנסיים, ואין לו בעיה, לא צריך לחכות עד שזה יקרה. אני הולך עם זה, אז אם כן, גם בשביל השוויון, צריך לעשות את הטירוף הזה, שצריך לעשות קרעים במכנסיים. עכשיו, וצריך, בהתחלה היו משפשפים גם כן את הג'ינס הזה, כדי, הרי מי הולך עם משופשף? מי שאין לו כסף, הוא הולך עם זה עד שזה נגמר, זה כבר משופשף. אז כולם צריכים לשפשף את הבגד, כדי שלראות שוויון, סמל שוויוני של הנצרות הזאת, בין אדם עני לבין אדם, זהו. בהתחלה כל אחד היה עובד שעות בשביל הפולחן הזה לשפשף את הג'ינס, באו החברות, אמרו, אתם פטורים, תשלמו עוד כסף, תקבלו ישר זהו שנראה כמו משופשף. טוב, התחילו לקרוע. עכשיו גם חולצות, עכשיו גם חולצות קוראים. כן, ומכנסיים לקרוע, אנחנו נקרא לכם בצורה מקצועית. וברמת אביב, כבוד הרב, ברמת אביב יש מטבחים מקולפים. כן. כן. כן, כן.
אז זה השוויון, אז הנה אנחנו רואים, אז אם כן כל אחד הולך עם כל המדים, זה בעצם הופך להיות הבגדים המדים של, של הדת הזאת, כן? שיאפיין את השוויון בין אני לעשיר, בין אדם שפל לאדם חשוב, ובין איש, ובין איש לאישה, כן? אז רק רגע, בוא אני אסכם מה שאני הבנתי, זאת אומרת, הדת הנצרות הפרוטסטנטית היא למעשה כופרת בדת הקתולית ובתנ״ך ובכל מה שהיה קודם. לא, בתנ״ך הם כאילו, הוא עוד לא... לא, במסורת של התנ״ך. במסורת, כן. במסורת שלו, לא בכתובים. במסורת של התנ״ך, והם למעשה הרפורמטורים הגדולים שבאו והביאו רפורמה חדשה. בדיוק, הרפורמה חדשה. וכל השמות של רפורמה וזה, שזה כאילו קדמה ושינוי חשיבה לטובה, זה בעצם המשמעות של הנצרות הפרוטסטנטית. כן, והוא בהתחלה בא ואומר, אני רוצה, כי הוא פחד מוות, למעשה שלטה בכל אירופה הקתוליות. ומי שרק עשה, רק הזיז אצבע מולם, ישר צלבו אותו. הוא בא אומר כזה דבר, ישר הוצא נגדו חרם הרייך, היינו אותר דמו. אז הוא בהתחלה אמר לו, אני רבה לעשות רק תיקונים בדת. זה פרוטסטנט. כן, כן. כן, כן, תיקונים, רק תיקון זה רפורמה, תיקונים בדת. כשבנט אומר, נפתלי בנט אומר, צריך לעשות תיקונים בדת, מרטין לותר מדבר מהגרון שלו. אנחנו רק תיקונים בדת, זה הכל, רק תיקונים, מרוב תיקונים, נהיה כמו בגבינה, עושים חור, נהיה הכל בסוף חור אחד גדול, אבל הקתולים אמרו, רק בבל לנו במוח, אנחנו מבינים טוב טוב מה אתה רוצה, אתה לא עושה תיקונים, וגם לכל העסק הזה הוא גם קרא, למה נקראים פרוטסטנטים? פרוטסט זה נקרא מחאה. אז הוא בא למחות נגד כל מיני דברים מקולקלים בנצרות הקתולית. אז מזה יצא השם של השם נצרות פרוטסטנטית או נצרות רפורמית. זה היינו אך, זה הלאו וזה האסת לאו. כן? נצרות רפורמית, וזה מה שנקרא רפורמים, הם יהוד הנוצרים משומדים של הנצרות הזאת, של הנצרות הפרוטסטנטית. ובכן, עכשיו, אז אם זה כך, אז אם צריך, אם באקדמיה זה נקרא קדוש, למשל, אתן עוד דוגמה. לכן, אין יותר כדי דבר לצלוב מישהו בגלל הדעות שלו. זה הנצרות הפרוטסטנטית. למשל, הוא למשל עדיין האמין, אותו מרטין לותר, עדיין האמין שהארץ היא שטוחה. שהארץ שטוחה, לא עגולה. כן? עכשיו, זהו, הדבר הזה שהארץ היא במרכז, זה קודש על ידי הנצרות הקתולית, וברגע שהאפיפיור שתיים אמר את זה, זה נקרא כבר מהשמיים. אז מי שאמר שהשמש היא המרכז, ישר היו צולבים אותו. היה שם כמה, לא גרבלדי, גם היה סיפור עם גלילאו, כמעט צלבו אותו. אז מי שרק אמר משהו נגד זה, אז זהו. עכשיו, הוא עצמו עדיין מאמין בזה שהארץ היא המרכז, וגם הארץ שטוחה. בא קופרניקוס, פולני, מגיע מישהו פרוטסטנט מהולנד, הולנד ישר גם הייתה כולה נצרות פרוטסטנטית, מגיע אליו, לוקח ממנו את זה, את החיבור שלו, ריבוננבוס, זאת אומרת, בהפכה של שהשמש היא במרכז. מה התגובה של מרטין לותר? הוא לא אומר צריך לצלוב אותו, לא, הוא טיפש. למה הוא טיפש? כי אם לפי מה שהוא אומר, גם כן שהארץ עגולה ולא שטוחה, אז כשאותו האיש ירד מלמעלה, איך יראו אותו כל העולם? לא יראו אותו עם יעגולה, אלא אם מטה לא יראו אותו מלמעלה. אני אומר שהוא הראשון שהמציא את החייזר אצלם. כן, הוא ננחת ככה. אז הוא טיפש, אבל לא צריך לצלוב אותו. ובעוד של המלכת הצוד הפרוטסטנטית, צריך לצלוב את אדם כזה שאמר את זה. כן, זה, ופה אנחנו רואים את ההבדל. עכשיו, אם זה טיפש, אבל ברגע זה נכנס לאקדמיה, אז הופך אצל מרטין לותר קדוש. אז גם כל הקצנות בהמשך, אם היום היה קם מרטין לותר, אפילו בדברים שהוא לא דגל בהם לפני כן עדיין, הוא היה אומר הכל קדוש כדי באקדמיה. באקדמיה שם זה קדוש, ומה שאומרים זה כזה קדוש. אז ממילא הוא היה מסכים לכל ההחרפות והקצנות שלהם אפילו נגד הדברים האלה. ברגע שמגיע הסיפור הזה לפני 150 שנה של החרפה והקצנה, ותכף נראה, מה פתאום, ומי הכוח המניע של זה, של מהארציות וחומריות שהכל חומר, אז איך מכאן עכשיו התייחסו, איך האקדמיה תחנך את הנוער ואת הזה, להסתכל על אותו האיש, הרי זה חלק מהנצרות עם אותו האיש, אז אותו האיש נשאר, אבל מתחילים להגדיר אותו במושגים חומריים,
הוא היה אדם נאור, הוא הביא מוסר לעולם, אבל לא רוחניות. אז עדיין נשאר הערכה אליו, רק לא ברמה רוחנית, כמו שהתחילה, שהפרוטסטנטיות התחילה, אבל ממשיכים להעריך אותו, אדם חשוב, בשורה אחת עם משה רבינו, כן, עוד פעם השוויון, אז ממשיכים להעריך אותו, אבל בצורה של שבחים חומריים וארציים ולא רוחניים. מגדולי הוגי הדעות. מגדולי הוגי הדעות וכולי וכולי, הכל בדברים ארציים וחומריים. את ארבעת מבני חשיבה האלה צריך טוב טוב לדעת, ולדעת שאנחנו בכל דבר שאנחנו נתקלים היום, במשהו שמגיע מבחוץ, מאצלם, בעיתון, כל דבר לדעת איך לשייך אותו לאחד מבני חשיבה האלה או לזהו. והיום לדאבוננו, חלק חדה גם אצל החרדים, גם זה בשבע עיניים, כפי שנראה בהמשך. אפשר שזה מרומז בשם אקדמיה. אקדמיה. מלפני השם, זאת אומרת, זה הפוך. הפוך, הפוך על הפוך. האלף אומרת הפוך. אוקיי. שאין קדם השם, אין. אקדמיה. אוקיי. אז עכשיו אנחנו יכולים, אם אנחנו, לפי מה שאמרתי, אנחנו יכולים להבין איך הם הצליחו להשתלט על כל העולם. אם הם יצרו את המושג של יסודי וגן ותיכון, והם השתלטו על האקדמיה, איך דיברנו על זה שיש על זה מחקר, זאת אומרת, תחום שלם באקדמיה, אחד יש פרופסור שפיץ בקונגרס שהתקיים לפני 12 שנים מלי בקופנהגן, הוא הסביר את זה, הנצרות הפרוטסטנטית לחמה באוניברסיטאות, כבשה אותם ופרצה מתוכם. היא לחמה נגדם והיא כבשה אותם והפכה אותם לאקדמיות והיא פרצה מתוכם. זאת אומרת, ברגע שזה הם השתלטו על האקדמיה, שזה בעצם הגורם של הידע, ממילא גם כן יסודי ותיכון וגן, איך ללמד אותם? יש מחלקה לחינוך באוניברסיטה, באקדמיה, שהיא מסבירה להם איך ללמד אותם. וזה ממילא, חינוך חובה. וחינוך חובה. אז ממילא, ברגע שהם השתלטו על כל החינוך, אז מיד ההשפעה האדירה השתלטו על כל העולם. החינוך בידיים שלהם. אפילו עד שהכנסייה הקתולית נכנעה. כן. זה תכף נדבר. עד כמה היא נכנעה? למעשה, השאלה אם אולי נדבר על הנושא הזה. קודם כל, כן, גמרנו קודם כל להבין את הנצרות הזאת, איך היא נוסדה, על ארבעת מבני החשיבה שלה. נחזור. בבקשה? שלילת המסורת, שלילת שוויון. שלילת המסורת, שוויון. אין בחירה חופשית, הכל ארציות חומריות. הכל לתפוס... מטריאליזם. בארציות וחומריות, שזה יידרדר ויקצין למטריאליזם. הכל חומר. אוקיי? והם השתלטו, באמצעות ההשתלטות על האקדמיה, באמצעות המצאת הגן בית ספר, ביסודי והתיכון, השתלטו על המוחות של כל, של כל הציבור, כל האוכלוסיות, וככה הם השתלטו על כל העולם, בכל התפיסות שלהם. אז זה הצורה הזאת, קודם כל, איך שזה מתחיל. עכשיו, הנושא הזה של המדע, אז כבר אמרנו, הם משתלטים על האקדמיה. ישנה בעיה... רגע, ואז קובעים גם מה צריך ללמוד בתוך זה, זה לא העיקר ללמוד. מה ללמוד? גם דברים שלכאורה לא תשתמש בהם בחייך. כן. אתה חייב ללמוד את זה. כן, כן. אתה יכול לקבל, אם אתה רוצה להתקבל לבנק ולקבל מזכורת טובה, מבחינתנו תלמד תרבות סינית. אבל אם לא, אבל מי שלא למד תואר ראשון, לא יקבל מזכורת של BA. לא שלמדת אפילו תרבות סינית, כי זה קדוש. אז אם אתה קדוש, אם אתה כבר קדוש כזה, אז ודאי שמגיע לך לקבל בבנק מזכורת של תואר ראשון. אז מי שיהיה אחד בתוחכם מנומתו, אחד מהתרבות סינית פי מיליון, זה לא משנה. אין לך, אתה לא עברת במנזר, לא, אין לך דיפלומה של כומר במנזר. במזבח האקדמיה. האקדמיה, אז אין לך אפשרות לקבל כסף כמו שלנו. וזה אחד הדברים העיוותים, וזה למעשה היה צריך להילחם נגד זה. אחרי שאנחנו יודעים את זה, אנחנו צריכים לדבר על זה. גם מושג הזה, זאת אומרת, גם אם הציבור החרדי כולם מתארגן נגד הדבר הזה, שאומרים, לא, אתם חרדים לא יכולים לקבל משכורת, תלמדו תרבות סינית. אתם רוצים להתקבל בבנק, תלמד תרבות סינית. כן, אני גם שאלתי פעם איזה פקיד בבנק, זהו, מה למדת תואר? תואר שני, מנהל עסקים וכלכלה. נו, זה כבר קשור לבנק. שאלתי אותו, מה מגיע לידי ביטוי ושימוש, מה שלמדת למה שאתה מתעסק עכשיו?
הוא עשה לי ככה, אפס, אין שום קשר. כי כל המנהל והכלכלה, כל מיני תיאוריות וכל מיני המצאות ומה יקר וכך, למה יישא, אין איזה שום קשר גם בזה. יתרה מזאת, יתרה מזאת, הסיפור שצריך בשביל תואר ראשון 3 או 4 שנים, ותואר שני צריך 2 שנים, ותואר שלישי עוד איזה 3 שנים, זה גם פיקציה שלהם. זה בשביל להטמיע, לא צריך כל כך הרבה זמן. מספיק, יש לי תלמיד, פרופסור ברנשטיין, כן, הוא בכלל אומר שהוא מעביר את כל החבר'ה שלו ישר מתואר ראשון דוקטורט. אבל שאלתי אותו, מהנדס שלומד 5 שנים, נפחים לו את הראש, כמה הוא צריך ללמוד בשביל לדעת את המקצוע התחום שלו שהוא יתעסק בו? הוא אומר, בערך בין 6-7 חודשים. זה הכל, לא 5 שנים. אז בשביל מה 5 שנים? זה להטמיע, קודם להכניס אותו בתוך החומר, שיהפוך להיות כולו חתיכת חומר, וכל מיני דוגמאות ותרגולים וכו', שלפי הנצות... להרחיק אותו מהרוחניות. מה שיותר, כן? וכל הדוגמאות יהיו לפי המבנה החשיבה של נוצרי פרוטסטנטי, הוא יצא נוצרי פרוטסטנטי. זה מה שמרטין לותר אומר. תואר ראשון הוא כומר, תואר שני הוא בישוף, הוא הבישוף, תואר שלישי דוקטור, הוא ארכי בישוף, פרופסור קרדינל. זה הנצרות הפרוטסטנטית. עכשיו, מה שקורה היום... וגם הם דואגים שכל מי שעובר את זה הוא מהקליקה. וכל מי שלא עובר את זה הוא עם הארץ, בור והנחות שבחברה. ממש ממש נחות. תכף נראה את הסיפור כשנחדר אלינו, בעמלותינו הרבים, אני נדהמתי שאני רואה שחרדים אומרים על הלימודים שבאקדמיה, חוכמה בגויים תאמין. אני בתחילה צבעתי את עצמי, לא, לא, אני רואה, אפילו אברכים פעמים אומרים על אותם לימודים נוצריים, נוצריים, באים, קוראים לזה חוכמה. תכף נגיע לזה. רק רגע, שהרב יגדיר אם הוא למד באוניברסיטה או לא למד. מי למד? כבודו. אני לא למדתי את באוניברסיטה. אבל נכנסת לשם. אני נכנסתי, בשביל מה הגעתי לשם בכלל? כן. אז אני אספר. כן. לפני 20 שנה, כשאני הייתי שקוע בתורה, מכל לפנות בוקר, מ-4:30 בבוקר, הייתי גם לחזור על השס הרבה פעמים וזה, עד זהו, יצאו גדולי ישראל בתביעה, שכיוון שהציבור הלא חרדי הזה רוצים צמאים לחזור בתשובה, אז מי שרק יכול צריך לצאת. טוב, אמרתי אני יכול, אבל מה שהכריע לי את הקו זה, זאת אומרת מי שלא יוצא, הוא עובר על לא תעמוד על דם רעך. עם האמירה הזאת היה לי קשה להתמודד. עד כדי כך, לא תעמוד, מן סוג של לא תעמוד על רעך, לכן בלב כבד אמרו לפחות לתת פעמיים. אני כיוון שאני מעצם טבעי אדם שבמקום שאין אנשים יהיה איש, אז אני חשבתי איפה המקום האחרון שאף אחד לא יטפל בזה. אני החלטתי שאוניברסיטת בתל אביב זה מקום הקליפה שחצי אטומה, שם אף אחד לא יטפל. היה לי כל מיני הצלחות. ואכן פעם הגיע אליי באמת, נדמה לי קוראים לו ברגר, הוא אמר לי שהוא יש לו ארגון אפיקים לבנות, הוא אמר לי שהוא בעצם הקים את הערכים, אחרי זה יעביר אליהם את זה, כן, מה אתה רוצה? משהו נראה, אני רק בא להסתכל לך, רק לראות אותך בגודל טבעי. ככה עם כל הלבוש, אני לפני 20 שנה, שם עברתי, לא יעשתי, עברתי, ייבשתי כובע טמבל, סנדלים, ככה אתה הולך, ואין לך שום בעיה, אמרתי לא רק שאין בעיה, כולם עומדים גם דום, שם, למה שאני מראה להם. אז זה הסיפור שאני הגעתי, שאלתי איפה אני קיבלתי, ראיתי איזה ספר של קורסים, ראיתי שיש מכון, הפילוסופיה, מכון לפילוסופיה והיסטוריה של המדעים והרעיונות. אז עוד לא ידעתי עוד את הקשר של זה בכלל, גם לפי זה שקראתי עניין זה של רעיונות, אבל ראיתי בקורסים שאמר, אמרתי רק רגע, מה הולך פה? עד עכשיו אני יודע שהם כל הזמן מעריצים את המדע ואת האקדמיה ועושים שטיפות מוח, מחוללי ודאות, פה כל מיני קורסים שעושים מזה מהמדע אפר ואפר. שם מלמדים איך שביקורת על המדע. אמרתי, דבר כזה, אני הראשון שהולך לשם. וככה הגעתי לשם, וככה גם הגעתי לפיזיקה של הקוונטים. למה הגעתי לפיזיקה של הקוונטים? כי הפיזיקה של הקוונטים היא למעשה גרמה מהפכה שאנחנו אין לנו מושגים איזה מהפכה. היא הפריחה את 5 היסודות של כל המדע, של כל המדע. הפריחה. וכיוון שהיא, החמשת יסודות האלה, הסתמכו על 4 מבני חשיבה של הנצרות הפרוטסטנטית, אז היא למעשה גם הפריחה את 4 מבני חשיבה האלה. מה פירוש הפרחה? זה גם כן לא פשוט. זה למעשה, כך אנחנו רוצים, אם מן הזמן אנחנו נדבר.
איזה חמש יסודות של המדע, המדע המודרני. לכן אני באמת כל כך, אני התמדתי, דתיתי, אני לא, זה לא, לא שאני התחלתי שם ללמוד מי יודע מה. אני לקחת, מישהו הביא לי איזה ספר, וזה יומיים בזהו. אני ישבתי אז עם ראש המכון לפילוסופיה של המדעים ורעיונות, והוא אמר לי, אני רואה שאתה כל כך יודע טוב, כמה זמן ככה? אמרתי לו, זה לקח לי בין הזמן, לקח לי יומיים, עברתי ספר, יומיים רק עבר, איך זה יכול להיות? אמרתי לו, אם אתה היית שקוע כל החיים בסוגיות בגמרא, אז היית רואה שכל הפיזיקה הזאת של הקוונטים, זה לא יותר מרמה של עיתון. אז מספיק שעתיים לעבור לסיפור הזה. אבל זה הסיבה למה דווקא נצמדתי לעניין הזה של הפיזיקה של הקוונטים. כי הפיזיקה של הקוונטים הפריחה את כל היסודות המדע. מה שיש לנו היום, רפואה אנטרטיבית או משלימה, זה כתוצאה מהפיזיקה של הקוונטים. גם כתב אחד דוקטור רופא מונטנר, שההשפעה שלה הייתה אדירה, בין השאר על הדבר הזה. איזה חמישה יסודות הפריחה? פה אנחנו מדלגים בעצם. כיוון שהשאלה הייתה איך אני הגעתי, אז אני רק אגיד את זה מתיים בקצרה. חמש יסודות של המדע המודרני, ואגב, המדעים המדויקים, שמוכר המדעים המדויקים, זה עד היום מרוח על הבניינים, המדעים המדויקים, זה מגיע מגרמניה, ששם הכל צריך היה להיות מדויק. זה יכול להיות בלוף מהתחלה עד הסוף, אבל העיקר שבלוף יהיה מדויק. שיהיה כתוב שהוא מדויק. כן. אז זה נקרא executive wissenschaft. מה זה executive? זה גם כן, מה זה wissenschaft? זה גם כן לא מדע. זה בעצם גיוס זה משאבי ידע, כן? מדויק. הפיזיקה של הקוונטים הראתה שהכל בלוף, אין שום דבר מדויק, ואין גם מה שקוראים מדעי הטבע, זה גם לא מדויק. זה היה לפני, בתף רי סתם אחרי. ואחרי זה עוד המתמטיקה היה נשמע עוד שזה עוד כן מדויק, ועם זה כן אפשר להבין, כמו שהנצרות פרוטסטנטית דרשה את המציאות ואת היקום. אז 20 שנה אחרי זה הגיע אחד קורט גדל ועשה שלושה משפטים, כשהמשפט השני מדבר על זה בדבר האי קונסיסטנטיות של כל מבנה מתמטי הכי חזק. זאת אומרת שגם אם נרצה ליצור מבנה מתמטי שיהיה יציב וחזק, שיקיף ואפשר יהיה להסביר את הכל, זה בכל מקרה לא קונסיסטנטי, זה תמיד לא יהיה עקבי. אז אתה יכול, אם כן, החשבון הזה, לחוד, זה בתור שימושי. אבל לא בתור התפיסה היומרנית הנוצרית הפרוטסטנטית, שבאמצעות ההבנה של האדם אפשר להבין מציאות. אז גם במתמטיקה זה קשל, והוכחה הזאת ארוכה מאוד. זאת אומרת, אין מוחלטות לכלום אצלהם. לא רק מוחלטות, אין הבנה אמיתית בכלום. אין הבנה אמיתית בכלום. זה לא רק שאין מוחלטות. אז עכשיו, מה שקורה זה, מה עם החמישה יסודות? היסוד הראשון, זה חפף בעצם ליסוד הראשון של הנצרות הפרוטסטנטית, שהכל בעיני הבשר, אדם יכול להבין בצורה מוחלטת. אז זה האובייקטיביות, שכולם מכירים את המושג, אובייקטיבי, שהמדע הוא אובייקטיבי. ברגע שאדם מסתכל, עושה ניסיון, במעבדה, זה נהיה קדוש, קודש קודשים, כמו להבדיל מתורת משה רבנו. אין יותר מזה, זה מוחלט מוחלט. פיזיקה של הקוונטים הראתה, כולו בלוף. אין כזה דבר אובייקטיבי. אני עושה ניסוי, את הניסוי תלוי איזה פרמטרים אתה מכניס בניסוי. אני אכניס פרמטרים אחרים, הניסוי יראה לי הפוך. אין כזה דבר יותר של אובייקטיביות. אני מקבל את התוצאות לפי מה שאני מחליט מראש שהתוצאות יהיו. לפי זה אני קובע את היסודות איך לבדוק, וככה זהו. ממילא, גם אין חוקי טבע יותר. המושג שאחרי פיזיקה של הקוונטים, גם החוקי טבע עברו מן העולם. עדיין לא בתתי התרבות פה, בארץ וכולי, כמובן. אז זהו, למה? כי בוא נמשיך הלאה. קודם כל, אין אובייקטיביות. הכל סובייקטיבי, הכל מהבטן. מה שאתה רוצה, ככה זה יקרה חוק טבע, וככה זה יקרה ניסוי מעבדתי. אין כדי דבר יותר. הדבר השני, רק לפני הרב מחילה, כשהרב מדבר כל הזמן על המושג הפיזיקה של הקוונטים, יסביר לנו רק מה זה. קודם כל, מה זה המושג הזה? להסביר את זה טוב. לא את הכל, ככה אתה יודע, לעמי ארצות. זה קצת מורכב, כי גם כן תלוי בתור, המושג של קוונט זה מנה. זה מסובך להסביר, בוא נאמר כך. הדבר הזה הוא אומר שבעצם כשמשחררים, נניח בתוך תא סגור, משחררים לאלקטרונים,
מה זה אלקטרונים? זה גם בדיחה. כשאומרים אלקטרונים, אז יש, אז יש, יש הבדלים של מנות קבועות בין, בכל מרחק נתון. זה פחות מזה זה הגיע. מנות של רצף או גלים? מה? או, עכשיו, מה, האם בכלל הכל הוא גל? האם החומר, מה שהם קוראים חומר, שזה כפירה בעיקר, שאין כזה דבר חומר, חומר. כן, כל הפיזיקה, השם פיזיקה, זה כפירה בעיקר. כי מה אומר פיזיקה? הכל חומר. אין בחומר אין ברוחניות. אנחנו יודעים שיש שר שממונה עליו, אנחנו יודעים שיש בתוכו כוח רוחני שמחיה אותו, שאם הקדוש ברוך הוא פחות משנייה לא ירצה שיתקיים הכוח הרוחני הזה, אין חום, אין יותר מה שאנחנו רואים. אצלם אומרים לא פיזיקה, הכל חומר. חומר, חומר. אז החומר הזה, השאלה הוא מהו, ממה הוא מורכב. האם הוא מורכב בכלל? לא, הם בכלל לא יודעים ממה מורכב. האם הוא מורכב מחלקיק או מורכב מגל? אולי הוא גל, הוא לא חלקיק. אז הם לא יודעים אפילו עכשיו, אז מה עושים? אז בפיזיקה של הקוונטים עשו שתיים, אחד, עשו מכניקה אחת בפיזיקה של הקוונטים, שהם קוראים לזה מכניקת המטריצות, בהנחה שכאילו זה, זה, זה חלקיק, וזה עשה אייזנברג, ויחד ארווין שרדינגר, שהוא עשה שזה כאילו גל, החומר, ואז עושים פונקציה של גל, וזה מכניקת הגלים. אבל הכל זה רק כאילו. בפיזיקה קוונטים יש עוד דבר מצחיק. יכול להיות זה דבר שאנחנו נגיד שהדלת מבחינה קוונטית הוא סגור ופתוח בו זמנית. נגד כל השכל. אז הם מודים בזה ששכל כבר אל תחפש במדע. אין כזה דבר. העיקר שיש... שני הפכים בנושא אחד, מה שזה. העיקר שיש מזבח. כן, זה העיקר. ויש אחד, ריצ'רד פיינמן, יהודי פיזיקאי שקיבל פרס נובל, אז יש The Lectures of Richard Feynman, ספר שיעורים של ריצ'רד פיינמן, ושם מסביר איך שהוא מדבר עם הסטודנטים. אז הוא מסביר למדע של קוונטים, לא מבינים, זה הכל נגד השכל. אז הוא אומר, אל תשאלו כל הזמן למה. אל תשאלו, כמו קורדי, אל תשאלו, אחרי תגיעו למבוי סתום. ואז מה יהיה? לא יהיה כומר, לא יהיה תואר ראשון, לא יהיה כסף. אל תשאלו, תגיעו למבוי סתום. זה היום המדע. אז הדבר הראשון זה אובייקטיביות, זה הופרך לגמרי. הדבר השני זה סיבתיות. עד אז הם דמיינו שהם יודעים לכל דבר מה הסיבה החומרית שגורם למשהו לקרות. הפיזיקה שלנו תמירתה, אין שום סיבתיות. אי אפשר להבין שום סיבתיות. היסוד השלישי זה הלוקליות. זאת אומרת, אין כוח נע אליהם, כן יש לו כוח מניע. זה הלוקליות, המקומיות, שכל דבר שנע, הוא תמיד נע כי מישהו מניע אותו. הפיזיקה שלנו תמירתה שאין כזה דבר, שיש כזה דבר של הפעלה מרחוק. בגלל שאיזה אלקטרון התנדנד במקום אחד, פתאום האלקטרון השני גם יתחיל להתנדנד. א' קרא לב' וב' לג' וג' ד'. אז אמרנו, אז אין יותר את הסיבור הזה שלנו, שלא קל להיות. דבר שלישי, רביעי, זה שכל דבר ניתן להבין אותו לפחות בצורה מכנית, ואם לא, לפחות לנסות לתאר אותו בדמיון. פיזיקה של הקוונטים הראתה, שאת כל המציאות אנחנו לא מבינים אפילו לא רק שאי אפשר לתאר בצורה מכנית, אלא גם לא להבין בדמיון. כי גם מה שאני הראיתי, מה שאמרת מקודם, שהדלת מבחינה קוונטית היא סגורה ופתוחה בו זמנית. זה אפילו בדמיון אי אפשר להבין את זה. אז למעשה, הם הפריחה את כל היסודות האלה, אם אנחנו שמים לב, הכל בנוי לפי היסודות של הזהו, של הנצרות הזאת. למשל, אם עד אז אמרו שאנחנו מסתכלים במעבדה ורואים איזה מין תופעה מסוימת, אז בגלל השוויון, למעשה, איך יהיו לכל הסיפור עם מיליארדים וזה? אם בקטע של זמן קורה כך וכך, סימן שככה קרה עד אינסוף זמן לכיוון אחורה ולכיוון גם קדימה, וגם מבחינת מרחב, זה יתקיים בכל המרחב האינסופי, הלא חזור, הכל. למה? זה הרי מטורף, מי אמר לך? אתה היית רק במעבדה, מי אמר שזה יתקיים בכל העולם? יש שוויון, שוויון, ועל פי השוויון, על פי הדת, השוויון, זה אם זה ככה פה, זה נכון בכל מקום, זה גם נותן... אבל הרב סותר את זה, כי הרב בגיל מסוים גדל במהירות, ופתאום נעצר. למה הרב נעצר? היה צריך להתפתח הלאה, בלי סוף. כן. איך הם מסבירים את זה? למה אנחנו נתקעים בגובה? היינו צריכים להמשיך לפי אותו יחס שהתחלנו.
כן, אז זה העניין, אומרים מבחינת שוויון, שאם זה פה נכון, זה נכון יהיה בכל מקום. אבל איפה השוויון? אני שואל, למה אני לא המשכתי? אני רוצה להמשיך. כן, זה אחד הבעיות. אני נשאל יותר מזה. ברגע שהיה... אפילו שאלה כזאת הם לא מסוגלים לשאול. ברגע שהכל חומר, אז הפך להיות בדיחה, כמו שאתם אמרתם, שהוא אמר שמה, שא' אומר לב', ב' אומר לג', מה הוא אומר? אומר זה בן אדם עם נפש, רוח. אתה אומר, אבל זה חומר. אז איך הוא אומר? אז זה גם אחת הבעיות שלהם היה, שכל האדם בנוי על זה שזה לא הכל חומר. השפה האנושית לא מצליחה בכלל לדבר אחרת מרוחניות. אז הכל בנוי ככה, הטמטום הזה של הכל חומר, זה פעל נגד כל ההבנה האנושית וכל איך שאדם מבין בשכל. אז למעשה אבל באמת בגלל הסיפור הזה, שדבר מופעל מרחוק, אז מה מפעיל אותו פה? אם כן, זה צריך להגיד שזה משהו רוחני. ולכן בזה נזדק הסיפור הזה שהכל חומר ומטריאליזם. והם נכנסו ללחץ אטומי, המפתחים של הפיזיקה של הקוונטים. אני אומר פשוט, כבוד הרב, אם אני רק מחומר ואין חוץ מחומר, אז איך אני חושב? איך חומר חושב? מאיפה כן. חושב? מאיפה יש לו מצפון? מאיפה יש לו רגש? כן, כן. אז תגיד לי באיזה חומר זה נמצא. ואם זה נמצא, אז זה נמצא. ואם זה לא נמצא... הם ניסו לומר, כשאני אומר, אני מרגיש, זה מין פולסים חשמליים. זה לא עובד... גם שהוא אומר, אני מרגיש, זה פולס חשמלי. זה פולס חשמלי, כן. אז זה למעשה, התחילת ההסתתקות של זה, היה אחד מיירסון, שהוא פרסם שלושת האירציונליים. אחד מהאירציונליים זה, שאדם, שאי אפשר להסביר חומר, אי אפשר להסביר רגש, במושגים של חומר. זה לא נדבק אחד לשני, זה תרתי דסתרי. ככה זה התחיל לסדק הסיפור הזה. אז הם ברוב יאושם, ראשי הפיזיקה של הקוונטים שפיתחו את זה, התחילו לחפש במזרח, במיסטיקה, לא באו אלינו ליהודים, אלא במיסטיקה, בפרט שהיו מעורבים בזה, גם יהודים, רק לא להיות יהודי. איינשטיין, אחרי הפיתוח של הפיזיקה של הקוונטים, הוא אמר, אם כך אפשר לסגור את האוניברסיטאות, כדי מפריך את כל החמשת היסודות. מה הם עשו בסוף? הכל שהכל זה טמטום והכל זה כאילו והכל זה לרמאויות, אז נשאר המושג של אובייקטיביות, אבל לא מה שחשבו לפני כן. לפני כן אובייקטיביות זה היה שאני... טהור, טהור. אני טהור, אני מנותק מהניסוי. אז אם הניסוי נהיה כך, זה אמת מוחלטת, זה לא אני התערבתי. אז עכשיו רואים שזה לא נכון, שאני רק בגלל התערבו, כשאני מתערב, אז לכן זה קורה. אז הם הגדירו בכלל את האובייקטיביות, או משהו בכלל, שאובייקטיביות זה לגבי משהו אחר, שאם יש רק על דבר מסוים תיאוריה אחת, ואין תיאוריה אחת שסותרת אותה, זה אובייקטיביות. בלי שום קשר למה שאנחנו, ושכולם ממשיכים להבין מה זה אובייקטיביות. לכן אין אובייקטיביות יותר, כן, במדע. ואם אין אובייקטיביות, אז רק רגע, אז למה דווקא רפואה קונבנציונלית? למה לא לחפש, גם הם בעצמם התחילו לחפש אולי במזרח פתרונות. במיסטיקה, ומזה התחיל להגיע כל הסיפור, כל הביטניקים, כיוון שהאקדמיה נתנה את האור ירוק להגיע למזרח, מזה התחיל כל הסיפור להגיע למזרח ולהביא משם את כל התרומה שלהם. ואז אולי מי אמר שהרפואה הקונבנציונלית זה נכונה, אולי יש רפואה אחרת. אז למעשה היו שתי ועידות סוערות ביותר בסלווי, שתי ועידות, על הנושא הזה של מה שדיברנו עכשיו, על ההפרחות של כל יסודות המדע. איינשטיין, בתור יהודי, אז הוא, כן, אנחנו יודעים, רוצה להיות נוצרי יותר מאפיפיור. ניסה כל מה ככה, יש את המסמך של EPR, איינשטיין פודולסקי, רוזן פודולסקי, שניסו לפחות להציל את האובייקטיביות ולפחות להציל את הסיבתיות. דחו אותם. מה פרוש דחו אותם? לא התקבל על הקהילה המדעית, הרבה אמרו, זה בלוף. לעומתו היה נילס בור, שרק היום מתברר שאבא שלו יהודי, הוא גוי, דני, הוא היה גם מעורב מאלה שעשו את האטום, את הראשים שעשו את האטום, נילס בור, שנקרא בעל הסקולה הקופנהגית, שהוא אמר, לא קרה שום דבר, אנחנו בעולם לא היינו צריכים להתיימר לחשוב שהמדע הוא בכלל יודע משהו, שהמדע מבין, נגד כל הנצרות הפרוטסטנטית, שהמדע מבין, המדע זה רק שפה, ואם זה לא עוזר, משהו להבין, אז אפשר להחליף את השפה, לא קרה שום דבר. לכן אפשר גם לנסות ללכת למזרח. לכן, שאמרתי מקודם, המכון לפילוסופיה והיסטוריה של המדעים והרעיונות. זאת אומרת, יכול להיות גם כן רעיונות מחוץ למדע, ולא צריך לשלול את זה. ולכן גם כן היו מוכנים לקבל אותי,
כן, שאני אני גורם חוץ אקדמי. אאוטסיידר. כן, אני יודר, זה יכול להיות. אז לכן הסיפור הזה היה מלחמת עולם בין שניהם, וזה לא עזר לאנשי כלום, בסופו של דבר התקבל מה שהוא אמר. והוא קרא לזה לכן, לפיזיקה, פיזיקה משלימה. זאת אומרת, אם משהו לא הולך, אם אי אפשר להבין בשפה הזאת משהו מסוים, אפשר למצוא, להשלים את זה עם שפה אחרת אפילו מהמזרח ולא משנה איפה. הולכים למכולת המדענית. בבקשה? הולכים למכולת המדענית, משלימים שם, מה צריך מהמכולת. אין שום בעיה, אם אין ברירה, אפשר ללכת לשם. ולכן זה נקרא השיטה שלו, התפיסה המשלימה, הקומפלמנטרית. עכשיו, כתוצאה מכך, נוצרה גם כן רפואה משלימה. רפואה, הם קראו לעצמם, רפואה אלטרנטיבית. מה פירוש? אם כן, יש לנו רפואה מהמזרח, שהיא תהיה אלטרנטיבה לרפואה הקונבנציונלית. קופת חולים לא יכל לעמוד בלחץ, ובסופו של יום הוא הוכרח להכניס את זה. אבל תשימו לב איך הוא קורא לזה, רפואה משלימה. כמו נילס בור, לא רפואה אלטרנטיבית. זה לא אלטרנטיבה. הכל מהנצרות. מה? הכל מהנצרות. הכל מהנצרות. בצורה משלימה, וזה רק שפה. ואיך שאמר ג'ון פון ניומן, כן, המדע זה הרבה מלל, קצת נוסחאות, ובקושי קצת עם הסברים. לא יותר, זה רק שפה. ולכן כשהיום, אני אראה לכם עוד דוגמה אחת, משהו מדהים, שאת כל הנושא הזה של אטום, הנושא של אלקטרונים, הנושא הזה של פרוטונים, כל הדברים האלה, אם נלך לשאול היום, האם הדבר הזה קיים או לא קיים? אם נשאל, האם יש במציאות אטומים, אלקטרונים, כן, ופרוטונים, האם יש את זה? אני חושב שכולם יגידו מה פירוש, המדע אמר שזה קיים, יש כזה דבר, חומר מורכב מזה, מאטומים. כן, הפיזיקה של הקוונטים מראתה שזה גם בלוף, כן, כשאני נפגשתי עם יקיר אהרונוב, כן, הרי זה מה שכתוב, שהכל בעצם רוחני. אז נפגשתי לו בפגישה הראשונה, הוא היה יקיר אהרונוב והוא... הוא בסרט המדענים, בסרט המדענים שלנו. כן, כן, הוא מועמד לפרס נובל, גם פיזיקה של הקוונטים, באפקט בועם אהרונוב, בועם היה תלמיד של איינשטיין, מסו איזה משהו, הוא גם קיפל את כל הפרסים האפשריים, פרס ישראל, פרס אמת, פרס מידי אובמה, פרס אגבה יותר למדעים. אז הוא אומר, הוא חושב שהוא מקדש לי את אמריקה, אתה יודע שהשולחן הזה הוא בעצם כלום? אמרת לו, אתה שואל, אם אני יודע, זה כל עוד מה התורה אומרת, שהכל זה רוחניות בעצם, מה שאנחנו רואים זה רק מין פיקציה כזאת, כן? אז זה מה שמה בעצם, אז מה זה אטומים כאן? מה זה אטומים ואלקטרונים כך? אם הכל זה בעצם כלום, אז מה זה? זה בעצם שפה. אין כזה דבר אטומים. זה שפה של כאילו, הכל הרי כאילו, כל הפרוטסטנטיות זה כאילו. זה כאילו, אנחנו עושים איזה שפה להשתמש שאנחנו מפעילים כל מיני חומרים. אז זה כאילו יש אטום, וגם בזה אפשר לעשות כל פעם שינויים. פעם זה האטום הוא כזה, ופעם נקרא אטום כזה, אבל זה רק שפה, לא יותר מזה. לא שמישהו גם ראה כזה דבר, לא מישהו שחש כזה דבר. הרי מבחינת התיאוריה הזאת של השפה, הרי אלקטרון הוא 1 חלקי 200 מיליארד סנטימטר. זה שום מלא מיקרוסקופ לא יכול להיות כזה דבר. למה? כי אין כזה דבר, זה הכל רק שפה ולא יותר מזה. אז מה, כל הציורים באנציקלופדיה עם הצבעים והזה והזה והזה? זה הכל... זה בזבוז דפים! זה בדיוק, ותכף אני אספר על הנושא הזה, מי אמר לי את זה? אמר לי את זה פרופסור. אני, התדמה שלי הייתה שאפילו פרופסורים בפיזיקה... לא יודעים את זה. לא יודעים את זה. זה התדמה, שאפילו אין פרופסור בפיזיקה לא יודעים. למה? כי הם לא מתעסקים בנושא במעבדה, בבדיקות. הם למדו את השפה רק. כן, למדו את השפה וזהו, והם פתוחים, זהו. אז אני, יש אחד שהוא במועצת תל אביב, והוא אומר לי, ודאי שיש, אמרתי לו, איפה אתה יודע שיש? הרי זה הכל שם, זה לא יכול להיות. לא יש כמו אמונה עיוורת, כמו נוצרי. אמרתי לו, אתה יודע מה, תן לי שתיים שהכי מומחים בתחום, הכי מומחים בתחום של הנושא של הבדיקות. מה שיגידו לך, זה יהיה קדוש, אומר, כן, נתן לי שתי שמות, שתי פרופסורים, שהם אגב תלמידים של אהרונוב. באתי אל אחד, ואמרתי לו בדיוק אותו סיפור. תגיד לי, בחשב, רואים ככה ציורים, איזה אטום, עולה, מסתובב, זה, לא צריך את זה, אפשר גם לצייר את זה. זה הכל וירטואלי הכל.
אז מה עשו לו? אז לכן, האמת שזה בכלל רק שפה, זה לא שזה מקיים במציאות, מה ודאי שלא. זה רק, אז איך אתם עובדים עם זה במעבדה? אנחנו עושים כל מיני דברים, מפעילים כל מיני דברים. אתם שומעים פיק, אז לפי התיאוריה, אנחנו אומרים, פיק זה אטום. ופיק פיק זה שני אטומים. אבל יש כאלה דבר, אטום עוזר. זה רק כדי משהו וירטואלי, כל הסיפור. זה פיקציה, אין כדי דבר. אבל פרופסורים לפיזיקה אפילו, גם לא יודעים, כי הם כזה ראש קטן, כי הם לא מתעסקים בתחום הצר הזה של זהו. מיקרוסקופ אלקטרוני זה גם פיקציה, זה לא שיש אלקטרונים ורצים שם, זה הכל שפה, זה בלוף. זה עושים כל מיני תכונות, וכדי להסביר את זה, צריך לעשות את זה שפה. כמו שאמר נלסבור, אם לא הולך, הוא בעצמו היה אחד מאלה ששינו למשל, בכלל את המושג, מה זה אטום? כי זה לא עבד טוב מבחינת השפה, אז הוא עשה הצייר, הוא אמר תכונה אחרת שנגיד שהאטום כך וכך. אבל זה הכל פלוף, אין כזה דבר. רק המדע, יש לה מקרה של סוקל. ואת, כדי שאנשים לטמטם אותם, להפוך אותם לנוצרים, היה צריך לעשות תעמולה, ועשו את זה מגיל אפס, שהמדע זה קדוש, כן? זה המנזר של הנצרות הפרוטסטנטית, זה קדוש, קדוש, קדוש. אז היה אחד סוקל, פרופסור גם קיבל, הוא רצה לראות את הבלוף. היום, שהיום אנחנו יכולים לראות את זה אפילו בציבור החרדי, אפילו בתקשורת, שמי שרוצה להגיד שזה רציני, זה מדעי, זה מדעי, אז גמרנו, אז תעבור לדום, זה מדעי, כן? ואם אתה רוצה עוד, מקשקש עוד כמה מספרים הנוסחאות, זה בכלל, זה קודש הקודשים, כן? אז היה אחד פרופסור סוקל, הוא רצה לראות את הטמטום הזה, ואיך שזה עובד. אז הוא הגיש לעיתון מאוד יוקרתי, מחקר שלו, ושם שירבט כל מיני דברים, כמה מנוסחאות, וגם כתב שם קבוצת ליברפול נגד קבוצת בריסטול, כדורגל, זה כל מיני שטויות. בני יהודה נגד... אבל הם מספרים. זה נכנס ישר לעיתון כמחקר מדעי, כן? ואם הוא לא היה מאיר שהוא כתב פה שטויות ובלופים, אף אחד לא היה שם לב לזה אפילו. אבל אנחנו לא מבינים כאלה, זה פרופסור סוקל. כולם מתפרנסים, הוא מהמחקר, הם הפרסום. יש מנויים, קונים, צריך מלא את הדף. בדיוק. על זה הכניסו כדי טירוף, מדע זה פירוש בלוף. אם זה מדע, זה הסימן הכי גדול שזה בלוף. זה נצרות פרוטסטנטית, לפי כל הארבעת מבני החשיבה האלה, הכל עובד. לפי זה. אנשים לא מבינים גם כן את המושג של מדע. בגלל השטיפת מוח, כיוון שהמדע היום זה בלוף, והפיזיקה שלנו הראתה את זה, מה הם עשו? הם לקחו את כל מיני פיתוחים טכניים וקראו לזה מדע, כי הרי יודעים שזה בלוף. מי שיפתח טיוקפדיה הפריד לפני 30 שנה, לא יראה שיש שם בכלל ערך של טכנולוגיה. אין כזה דבר טכנולוגיה. לפני 30 שנה רק. אין טכנולוגיה. הטכנולוגיה לכבוד הסיפור הזה שהמדע זה בלוף, אז איך אפשר לטמטם את הקהל שמה שאנחנו נגיד זה קדוש? אנחנו נעשה כל מיני מכשירים ונקרא לזה מדע. ואז זה, ואז אם אנחנו עושים מכשירים, והרציות והחומריות זה סייסים, אז זה מדע, ואז אנחנו קדושי עליון. לעשות מקרר ולפשוח חללית לחלל זה לא מדע. המדע בא להסביר למה החללית עפה. למה היא עפה לחלל, זה מדע, וזה בלוף. למה היא, זהו. יש כל מיני תופעות, יש ככה, בשביל, כמו שנגר צריך כדי לעשות ארון, צריך לעשות כך, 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 בשביל לעשות חללית, צריך לעשות כך, כך וכך, כדי שזה יעבוד מבחינה טכנית. למה מבחינה טכנית, כשאני שולח חללית, אז יש תאוצה, מה זה בכלל חשמל? מה זה בכלל מגנט? למה נדבק על השני? אתם לא יודעים בכלל, לא רק למה, אלא גם לא יודעים איך זה פועל. זאת אומרת, כי איך זה הכל תיאוריות ופנטזיות. רק הם רואים תכונות, תופעות, תכונות. אז אם זה תכונות, כמו שסנדלר, הוא שם מסמר, נותן מכה, נכנס באור. אוקיי, אז זה מצאו תכונה, זה עוד לא אומר שזה הופך להיות מדע לכם. אותו דבר כל הדברים האלה, מדע זה רק הסיפור של לנסות להבין איך זה קורה, על פי איזה חוקיות זה עובד. ואת זה הם לא יודעים. וזה מדע. וזה סובייקטיבי, לא אובייקטיבי, זאת אומרת, הם פתחו מחלקות עם שמות והכניסו לתוך המחלקות דברים שהתכונות שלהם מתאימות למחלקה הזאת. כן. לפה הם קראו פיזיקה והכניסו לזה כל דבר ששייך, כמו שהם אומרים, פיזיקה, זה כימיה וזה פה וזה שם, וכל דבר סיווגו אותו. בדיוק. אבל לא יותר מזה, וזה לא נקרא מדע. מדע זה לנסות להבין, למשל חוקי טבע, זה מדע. ולכן...
לכן המפיזיקה של הקוונט מרתה שזה בלוף, אין כזה דבר. מה פירוש? איך התחיל כל הסיפור? הסיפור התחיל מהאורניום. לא רוצים באמת להבין איך זה קורה. הסיפור התחיל מהאורניום. עד האורניום, כל חומר ידעו כמה הוא פולט, נניח, מה הוא פולט זה עוד סיפור. אז עוד פעם, האלקטרונים, זה הכל שפה. אבל ידעו שאחרי כך וכך זמן הוא פולט כך וכך אלקטרון, אחרי חצי שעה כך וכך. באורניום הם הגיעו לברוך לא רגיל. הם לא הצליחו למצוא חוקיות מתי הוא פולט, את האורניום, את החומר שלו. לא הצליחו. אז פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה. וזה גמר להם את כל הסיפור. כי אם ככה אני לא יכול למצוא חוקיות, אז מה זה המעבדה? אז זה כלום. אז מה, אבל זה לא, זה אני ממשיך הלאה, רק רגע. אז אם אני לא יודע איך זה קורה, אני מחיש את זה בזמנו אותו שרדינגר, במה שהוא קרא לזה החתול החי והמת. מה פירוש? הוא עשה את זה, הדגים את זה מהבחינה הזאת, ודרך אגב עם האורניום זה עובד. כלומר, אם ניקח קופסה סגורה, זה לא משנה אם זה יהיה זכוכית או לא זכוכית, ניקח קופסה, נשים שם החתול, וליד החתול נשים את אמפולה כזאת מזכוכית, שיש שם גז ציאנית. וליד הגז הציאנית נשים את האורניום. אנחנו לא יודעים מתי זה יפלוט רדיואקטיביות, ברגע שזה יפלוט רדיואקטיביות לזכוכית, הזכוכית נשברת, הגז ציאנית הרעל יוצא והחתול מת. אז עד עכשיו המדע יכלה להגיד כל מיני דברים, מתי יקרה פה. פה אנחנו לא יודעים בכלל מתי זה יקרה, כי אנחנו לא יודעים מתי זה... אם כן, מבחינה מדעית, מעבדתית, כן? יש לי קופסה סגורה, זה גם יכול להיות גם כן שקופה, לא משנה. מה יקבע שהחתול מת או חתול חי? מה מבחינה מדעית? באיזה מצב החתול עכשיו נמצא? אני לא יכול להגיד שהוא מת, כי אולי הוא חי. אני לא יכול להגיד חי, אולי הוא מת. אם כן, מה הוא? הוא חי מת נקרא. כמו שאמרנו קודם, מבחינה קוונטית דלת סגורה ופתוחה, אז מבחינה מדעית, הוא לא נמצא במצב לא של מת ולא של חי. או גם וגם. או מה? או גם וגם. אולי גם וגם. זה נקרא גם וגם. הוא נקרא עכשיו מצב חי ומת, ביחד. אז נקרא, איך נקרא? נקרא לזה סופר פוזיציה. זה לא פוזיציה, אלא סופר. הוא גם חי וגם, מבחינה מדעית, הוא גם חי וגם מת. עכשיו, איך נקבע, על פי מה אם כן נקבע, האם זה קורס לחי או למת? זה כך שנרים את המכסה. אם כן, מי, אז הפעולה הסובייקטיבית שלי קבעה אם הוא חי או מת. אז זה לא מדע. זה כבר לא מדע. אני פותח את המכסה, התוצאה מזה עכשיו אני רואה, זה תלוי מתי שאני אחליט, מתי הוא חי או מתי הוא מת. אם אני אפתח, כל מה שלא פתחתי, הוא עדיין חי ומת בזמנית. רק שאני אחליט, על ידי הפתיחה, אז אני אוכל לקבוע שהוא חי או מת. אם כן, אני קבעתי את הניסוי. זאת אומרת, אם פתחתי לפני שהוא מת, אני קבעתי שהוא לא מת. כן. אם אני אפתח אחרי שהוא מת, אני קבעתי שהוא מת. אז איפה המדע? זה בדיחה, זה כבר לא אובייקטיבי. זה הכל מה שאני קובע. אז אני מדען, כן, זה הסיפור. אז כן, מפה התחיל הסיפור. וזה עם האורניום. אז אני נמצא מצב של... אז גמרנו, אם כך, אם אני זה שקובע את התוצאות של הבדיקה המבטית, אין מעבדה, זה סתם בדיחה. ולכן התחיל כל הסיפור גם בסטטיסטיקה. היום עובד הכל על סטטיסטיקה. הסטטיסטיקה זה כבר לא מדע. מדע זה בא להגיד לך בצורה מדויקת מה המצב. היום אחד הולך לקופת חולים, עושים לו בדיקת דם לגבי כל מיני דברים, ואז יש סקלות. יש מתחום מסוים עד תחום מסוים, אומרים לו, אתה בנקודה הזאת קצת עברת את התחום, או קצת לפני התחום. ואז אם לפני התחום או קצת התחום, יש לך בעיה. מי אמר אבל שלי יש בעיה? אולי אני כל החיים שלי בנוי בצורה כזאת. אנחנו לא יודעים, זה סטטיסטיקה. לפי מה עשיתם את הסטטיסטיקה הזאת? יש כמה מיליארדים בעולם, אתם בזקתם את כל המיליארדים לקבוע בכלל שזה הטווח? גם לא. 2,000 איש מספיק. מה? 2,000 איש. זה בעיקר שאנחנו נהיה מסודרים, ויכול להיות שאני בכלל... ומי אמר שההולנדים זה כמו שהישראלים, והישראלים זה כמו אפריקאים? כן, כן. לא הולנדים זה, מי אמר שאני כמו הוא? אצלו הוא רגיל שזה יהיה אצלו, זה נורמלי שהוא יהיה אצלו לפני התחום, ואצלי זה נורמלי שאני אחרי התחום. אז זה הכל הפך לפיקציה, הכל הפך לבלוף, אין שום דבר מדויק יותר. אין כזה דבר מדויק, הכל סטטיסטיקה. אז ברגע שאיינשטיין הוכרע, על ידי לסבוע, הוכרע בלית ברירה, שבאמת שהמדע הגיע למסקנה שהוא לא אובייקטיבי,
והוא לא מדויק, אז גמרנו, אז השקו יש להם בסטטיסטיקה לכל דבר. אפשר למות, אז הוא מת. אז אפשר למות, הוא מת. אפשר להשתמש בהכל. יש היום פיתוח לחלליות, כן, אותו תלמיד שלי, אחד פרופסור ברנשטיין, הוא הקים מרכז אמינות מערכות אלקטרוניות, הוא הגיע לארץ, הוא היה בנאסה, הם פיתחו מושג כזה אמינות של מערכות אלקטרוניות. מה פירוש? אנחנו שולחים חללית לחלל. אנחנו לא יודעים כמה העיפות של המתכת, כמה ישפיע, לא ישפיע. החלליות יכולות ליפול באיזה שלב, להתרסק. אז התחילו לפתח כזה דבר של אמינות, סטטיסטיקה. ש80% שזה לא יקרה, 80% שזה כן יקרה, הוא גם אמר לי, איך אנחנו יודעים שמשהו מתבלה? אנחנו אין לנו שום חוקיות להבין. מכונית, אחד, אותו דבר, באותו מכונית, באותו התנהגות של השני, זה יתבלה אחרי קצת זמן כך, וזה יתבלה בזמן אחר. לא יכולים לדעת. אז זה הכל בצורה של אמינות והשערות, לא יותר מזה. אז המדע היום הפך למצב, המדע, אני מתכוון, מי שאומרת, לא אלה שצריכים לטמטם אותם כמובן, כן? לא המון באקדמיה, אבל מבחינת פילוסופיה של המדעים, המדע הגיע היום לאובדן דרך לחלוטין. הוא לא אובייקטיבי, לא לוקלי, לא סיבתי, לא ניתן לא לצייר אותו, שום דבר. ובכלל נגד הדמיון, נגד הכל. אז זה היום בעיה גדולה מאוד. אז לכן למה שהם עשו, הם מסמאים את הציבור על ידי כך, על כל מיני צעצועים, חלליות, טלפונים, אומרים, זה מדע. זה בכלל לא מדע, זה לא המדע. המדע זה מה שבא להסביר למה דברים קורים. לא מה שקורה. אז אתה יודע שזה, אם תעשה ככה, יקרה ככה, אם תעשה ככה, יקרה ככה, אבל למה זה קורה? זה המדע, לא למה. לפחות תגיד לי, חוקיות, איך זה קורה? גם אני לא יכול להגיד. בוא נאמר, נדבר עכשיו למשל על המזג אוויר. הם קראו לזה בשם, בגלל השוויון, חיזוי. חוזה, החזאים הם חוזה כמו נביאים, כן? בגלל השוויון, אפשר לקרוא להם חזאים. ועד כדי כך, אני מכיר מישהו שכן, שהוא ראש בית הספר למדעי הסביבה אוניברסיטת תל אביב, ראש החוג לגיאופיזיקה. התחום שלו זה מטאורולוגיה. כשפגשתי אותו פעם שאני שאלתי אותו במה אתה מתעסק, הוא אמר, לא גישפטן. לא משנה, זה... מה זה בתימנית? זה עסקי רוח. היה בלוף, סיפורי בלוף, כן? אז... איך זה? עוד פעם, זה נחמד. לופט גשפטן. לופט גשפטן זה עסקים, זה עסקי רוח. אז הוא בעצמו אמר, אני חדר כך קטן זה בספרון, שחיזוי מטאורולוגי בכלל שייך בכלל, ב-48 שעות. אחרי 48 שעות לא שייך בכלל לדבר על זה. בתוך 48 שעות אפשר לדבר, אז זה פחות יותר 50% כן, 50% לא. אבל מעבר ל-48 שעות, לא שייך בכלל לדבר, זה בדיחה. מה אנחנו רואים כל מה בחזאים? היום יהיה כך, מחר יהיה כך, עוד 3 ימים יהיה כך, ועוד 4 ימים יהיה כך, ואומרים, ועוד 5 ימים יהיה כך, שהם מבלפים את הציבור. מעבר ל-48 שעות לא שייך בכלל לדבר. אבל זה הכל בלוף, הכל סימיות עיניים, שכאילו יודעים משהו, לא יודעים כלום. ועוד כאילו לעצמם חזאים, על פי של השוויון הפרוטסטנטי, של הם כמו נביאים. חוזים, חיזוי. זה גם דוגמה של, לראות שאנחנו מתחילים להשתמש וקוראים להם חיזוי וחזאים, יש לנו בעיה. משהו נשבר אצלנו. שאנחנו קוראים בתורה חוזה, במקורות חוזה, ופה אנחנו משתמשים לאחד כזה חוזה. אז המוח, הרגש, מה שקוראים רגש, זה גם בלוף, אז הנפש היא לא משהו שאפשר לחלק. אז ברגע שאנחנו קוראים גם לאותו אחד ככה, וגם לנביא ככה, ובנפש שלנו, זה הכל נטמע ביחד, זה יורד לנו. יורד לנו יראת שמיים בזה. ולכן אנחנו רואים שהיראת שמיים יורדת היום. ואומרים שנהיים אנשים קרים יותר. למה? כי שוקעים בתוך החומריות ובתוך הארציות, וכל המושגים הופכים להיות ארציים חומריים, על פי השוויון, כל הדברים שאצלנו תמיד היו נחשבים קודש הקודשים, כן? אנחנו עכשיו משתמשים בזה לדברים הכי חומריים, הכי בזויים והכי מתואבים שיכול להיות. לכן, עוד פעם ועוד פעם מוצאים בפה, עוד פעם. לכן בן יהודה קרא לחשמל, לאלקטריק. בדיוק. טוב, הוא גם הכריז, אני רוצה לחלל ולחלל את השפה. הוא אמר את זה בצורה מפורשת, שזו המטרה שלו הייתה. כן, זה נגיע, אם זהו. תמשיך, אנחנו פה עד שבת. עכשיו הנושא הזה, זה פחות או יותר מה שנוראים על המדע,
וזה גם אותו שער פלט, גם, הוא גם כותב את זה שם, שעושים שטיפת מוח ומדע, ואין כמו המדע, והמדע, והפרופסור אמר, זה מין תעמולה מחוללת ודאות, שעושים בטוח, הכל אמת וקדוש, כי זה הכל קדוש, זהו, החומר והרציות. אז זה, עכשיו, אז גמרנו הנושא הזה של פרוטסטנטיות, בעיקרון מה זה? דיברנו על הנושא הזה של, של המדע, שזה, שהאקדמיה, שזה המנזר של, של האקדמיה, ולכן בעצם נסכם ונאמר, אין כדי דבר פרווה, אין כדי דבר שיש באקדמיה, בלימודים של האקדמיה, משהו שלא שייך כפירה. למה לא שייך? כמו שיראינו מקודם, פיזיקה. שאם אנחנו אומרים, נניח, הירח מתקדם במהירות כך וכך, כן? אז אנחנו יודעים שהוא לא מתקדם מעצמו. אנחנו יודעים שיש לו כוח רוחני, שיש שר רוחני. ושיש הקדוש ברוך הוא, ושבכל רגע הקדוש ברוך יכול לעצור את זה. אבל כשהם אומרים הירח, הם מתכוונים לדבר חומר חומר. אם כן, כשאני אומר חומר הזה זז, איך הוא זז? הוא זז מעצמו. הוא מין אליל. הם הפכו את כל התופעות לתפיסה אלילית. אם כן, אפילו שאני אגיד דבר פשוט, ירח זז כך וכך, אני אומר כפירה. מה, הוא לא זז? למה זה כפירה? כי אני אומר מה זז פה, אני כולל בתוך זה, דבר שהוא חומר מוחלט, שזה כפירה, שנע מבחינה עצמית, זה כפירה, ושאין מישהו שמפעיל אותו, זה כפירה, ושהקדוש ברוך הוא לא יכול בכל רגע נתון לשנות את המסלול, זה כפירה. אז הנה במשפט אחד תמים, לכאורה פעולה פשוטה, אמרתי חמש דברי כפירה בכל התורה כולה. לכן לא שייך, כיוון שזה הכל ספוג ורווי בחמישה, בארבעת מבני החשיבה של הנצרות הפרוטסטנטית, לא שייך משפט אחד שיאמר באקדמיה, ושזה לא יהיה כפירה, מכל הכיוונים אפשריים. ושומעים את זה עוד פעם ועוד פעם, והכדור נע, והוא נע, והוא, הוא, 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 נכנס זה, הוא כפירה, שהוא בפני עצמו, אין שום זהו, אין בזאת השם, אין שום דבר. לכן אפילו הדבר הכי פשוט שיאמר באקדמיה, ולא רק שיאמר שמה, אלא שמה שמחנכים מגיל אפס, זה כפירה מהתחלה עד הסוף. הכל כפירה ספוגה, בארבע מבני חשיבה האלה, של ארציות וחומריות, של זה, גם לא שואלים בכלל מה התורה אומרת על זה, הכל מה שהמדע באקדמיה זה קדוש, זה הכפירה יסוד היסודות. אתה כבוד הרב פגשת מישהו מהחרדים שלמד באקדמיה, והוא כבר משתמש בזה, ואפילו מצדיק את זה, ואומר ככה. אז אני אספר לכם, אעשה בסיפור. אני התחלתי עם פעילות, הפסקתי אותה, כי ידע, לא אמרתי בזמנו את הכתיבה. התחלתי איזה פעילות, ואני, היה לי מספר פגישות עם מנכ״ל המעיין התורני של ש"ס, של החינוך. המטרה שהוא הסכים איתי בעיקרון, בשביל לשנות את תוכניות הלימודים, שהיום הם הכל מבוססים על כפירה נטו, כן? כי זה מגיע, משרד החינוך זה כפירה נטו, בכל. אז הוא הסכים איתי עם זה, אני גם ראיתי לו, הוא גם התחיל להריך אותי, והסברתי לו אז, למשל, בנושא של פסיכולוגיה, איך שזה כפירה, שלומדים שכאילו הבעל חי הוא שווה לבן אדם, ומניסויים על חיות, לומדים על זה על בני אדם, השוויון הנוצרי הפרוטסטנטי של שוויון בן אדם לחי. והוא למד במכללה חרדית, כן, חרדית. למה זה חרדית? כי הגברים יושבים פה, אנשים יושבים כאן, חוץ מזה אין שום קשר דמיון למושג חרדי, הכל כפירה נטו, זה חרדי. אז הוא למד פסיכולוגיה. אז אמרתי לו, בעל חי זה, על אדם, הוא לא ככה יכתב לו, נו רגע, למה, זה אפשר לומר כן, שבאמת, כמו הבעל חי, אז גם, מה אתה רואה? למדת באקדמיה, כבר נגרסה האישיות שלך. אתה כבר מצדיק אותם. חרדי. מה הוא אמר? מנכ״ל החינוך התורני. מה הוא אמר? כבר היום לא כזה. שכן, למה לא, אם בעל חי ככה מתנהג, אפשר לומר שגם האדם ככה התנהג. הוא הסכים עם זה. מה? הוא הסכים עם זה. כן, הוא אמר כמובן לי, למה לא? אמרת לו, אתה לא סתם למה שדיברנו, מה דיברנו עד עכשיו? נצרות. נכון, כבר לא תבסתי. זה כל כך נסבג, והאישיות כל כך נגרסת, לכן גם כן זה מה שצריך לדבר על הפסיכולוגים שהולכים, חוץ ממה שגדולי ישראל כבר יצאו במודעות בזמנו, שהנזק, מבחינה אפילו מה שהם אמורים לעזור לבן אדם, הוא יותר מהתועלת, אבל דבר אחד זה נטו ערס. את האישיות הרוחנית של המטופל החרדי, הם עושים עד הסוף.
כי הכל זה לפי ארבעת מבנה החשיבה של הנצרות הפרוטסטנטית בכל הטיפול של הפסיכולוגיה. וזה בשביל לחזק את החומר, לצאת לשוק העבודה, כן. בשביל לקבל חומר. כן, כן. תוותר כן. על הרוחניות בשביל החומר. כן, כן, אבל, זה, אבל אלה שמטפלים, ועוד בלבוש חרדי, כן, אז הם בעצם הורסים מבחינה רוחנית, הופכים דרך הטיפול את המטופל לנוצרי פרוטסטנטי. הם כבר כאלה. רק אם בתחפושת של חרדי, אבל הם גם את המטופלים הופכים נוצרים פרוטסטנטים. כמה שזה יעזור לעניין מה שיש לו בעיה או חרדה, זה עוד סיפור. אבל זה הנזק הוא מיידי, שעל ידי כל הטיפול הזה, באמצעות איך שהם מסתכלים על זה ואיך שהם מסבירים לו, הכל זה לפי ארבעה מבני חשיבה של נוצרות הפרוטסטנטית. מפה יש גם כן את הפינות ליטוף שהחרדים, בגלל שלא יודעים, זה דוגמה למשל, שאם הייתי יודע שיש מבנה חשיבה נוצרי פרוטסטנטי של שוויון באדם לחיה, אז הייתי שומע פינות ליטוף של בעלי חיים, הייתי כבר נרתע מזה פחד מוות, זה תומה נוצרית. אם אני לא יודע את זה, אז גם אצל החרדים יש היום פינות ליטוף של בעלי חיים. מביאים לבתי ספר, מביאים נחשים, מביאים כן, ללטף. כן, הכל שוויון. על כדי שאדם יהיה כמו חיה, תאהב את החיה. ידידינו הטובים ביותר, צריך לדאוג להם. אז יש פינות ליטוף, ללטף, תדבק אליו. זה יכול להיות שרץ הכי טמא גם כן, במטמא הכי טמא. תדבק אליו, זה טוב, הרי זה אנחנו היינו אח. אז אם יודעים את העניין הזה, אז ישר רק ששומעים פינות ליטוף, ישר נרתעים. אבל אם לא יודעים מזה, בצורה טבעית, נכנסים לסיפור הזה. ואז יש גם הצגות. ויש גם הצגות לכל הסיפור הזה. כן, כן, זה עוד נדבר בהמשך. אז זה, על כל פנים, הנושא הזה, קודם כל דיברנו עכשיו. בבקשה? המנגן, עושה תזמורת. בסדר, זה הכל, עוד פעם, נדבר על זה בגדול, על הנושא גם של פסיכולוגיה והנושא של הגנים. אני רוצה עכשיו... שבתאות עכשיו. כן. אני עכשיו רוצה לדבר, אחרי שדיברנו על נושא אחד, על מבנה החשיבה של הנצרות הזאת, שהיא פלשה לכל התחומים של החיים שלנו, ושאנחנו מתופעלים על פיה, מדברים על פיה, כן? ועל התתי מבנה, כמו עניין הזה של הקריירה למשל, ודיברנו על המנזר של הנצרות הזאת, שזה האקדמיה, שהכל שם, כל משפט שנאמר שם ושומעים, זה כפירה בכל התורה כולה, ואנחנו נפע מה שאמר הגאון המקובל האלוקי, בעל הלשם, שאחרי שאמר שהוא די המקובל האחרון שמה שהבין את זה, שמה שעין רואה ואוזן שומעת, שום סבון לא ינקה, לא יכול לנקות, אז מפה נבין את החורבן של זה. אגב, דיברתי על גנים וזה, מה פרוש העניין זה של לנגן? עוד פעם, להדיר את הנושא הזה של הארציות והחומריות. במקום ללמד על תורה, על רוחניות, אז מוזיקה, יש נניח בעל מפקחת שהיא כבר, שהאושיות שלה, הנה עוד דוגמה לראות שחרדי שלח לאקדמיה איך הוא נגרס, מפקחת שלמדה באקדמיה חרדית, כן, למדה באקדמיה החרדית, כן, היא באה לגנים והיא באה אומרת, מה זה, למה פה הכל תמונות של גדולי ישראל וזה, מה זה, תקרא את זה, שתעשי פינת הצומח, פינת בובות, חומר, זה הסיפור. חומריות וארציות, מה זה רוחניות? היא לא סובלת כבר את הרוחניות. מה זה פה הכל תמונות של רבנים, והיו עיניך רואות מוריך, הכל תשימי פה חומר, תראי איך עושים ככה, איך נעים ככה, כל מיני דברים, איך מבחינה חומרית, איך אפשר להתקדם, איך אפשר זה. נייעל את החיים. כן, וזה דוגמה, ארציות והחומריות, והשוויון. עכשיו אנחנו מתחילים עם הסיפור הזה של שבתאות. למעשה, וזה חשוב מאוד השבתאות, כי זה נוגע עד ימינו. כשקודם ראינו את האילומינטי, אילומינטי זה... עוד פעם, הרב יסביר את המושג לימונטי. אנחנו נתחיל בשביל זה להסביר קודם כל מה זה שבתאות. אוקיי. השבתאות התחילה בעצם 100 שנים אחרי שהומצאה הנצרות הפרוטסטנטית. אבל כבר 20 שנה לפני כן, 20 שנה לפני כן. לפני המאה או לפני... סליחה, 20 שנה אחרי ההמצאה של הנצרות הפרוטסטנטית, זה בשנה, לפני, הנצרות הפרוטסטנטית הומצאה לפני 510 שנים בערך. אם נלך לפי הנצרות המניין הנוצרי, 1525. זאת אומרת, ממרטין לותר. זה מרטין לותר. כן. זה מרטין לותר וז'אן קלווין בז'נבה. הוא בוויטנברג בגרמניה והוא בז'נבה.
עכשיו, 20 שנה אחרי זה, אז אמרנו שהם כבר, כן, כבר כבשו את, את האוניברסיטאות והפכו אותם לאקדמיות. וככה, מה שאמרנו מקודם, מה שבקונגרס, איך שהסבירו את זה גם כן זה, שברגע שהגיעו מכל אירופה, מכל האוניברסיטאות באירופה, הגיעו לוויטנברג ולג'נבה, ושם הם השתלמו לפי התפוסות של הדת הפרוטסטנטית, חזרו למקומות שלהם, וככה הם כבשו את כל האוניברסיטאות, הפכו אותם לאקדמיות במקומות שלהם, כל אחד בארץ שלו. מרוסיה ועד סקנדינביה הגיעו ללמוד בוויטנברג ובזהו. אותו דבר הגיעו גם כאוניברסיטת פריז. מאוניברסיטת פריז, מגיע אחד בשם שנקרא איגנציוס לויאלה, 20 שנה אחריו. 20 שנה אחרי שמרטין לותר פותח את זה, הוא כבר מספיק לו שנה, שנתיים, שלוש ללמוד, הוא כבר נהיה נוצרי פרוטסטנטי. הוא מגיע עם קבוצה. עכשיו, נאמר לי גם כן שהוא היה משומד. אני לא מצאתי לזה אינפורמציה, ככה אמרו לי. לכן אני אמרתי, אם יהיה משהו לא אינפורמטיבי, אני אומר מראש. אמרו לי, לא הביאו לי הוכחה דוקומנטרית, מה שנקרא. אז הוא מגיע לוותיקן, ומשכנע את האפיפיור, עם קבוצה של סטודנטים מאוניברסיטת פריז, להקים מסדר ישועי. למה דווקא לקרוא לזה ישועי? פה אני אומר, התכנות, עוד פעם, אין אינפורמציה על זה, התכנות. מרטין לותר הרי אמר, היסודות שלו, זה היה לחזור, שצריכים לחזור לנצרות הקמאית, להתחלה. הישועי זה השם של אותו איש יימח שמו. אז לכן נראה הגיוני לי, שלכן הוא קרא למסדר שלו ככה. והוא למעשה היה חפרפרת של הנצרות הפרוטסטנטית בתוך הוותיקן, כבר 20 שנה אחרי זה. עכשיו, מה, בשביל להרס אותה? להרוס אותה מבפנים ולהפוך את הנצרות הקתולית לנצרות פרוטסטנטית. זה סיפור אחד. סיפור שני, באותו שנה, אז זה היה 20 שנה אחרי זה, הוא נותן לו אפשרות לעשות מסדר כזה עם 60 אנשים. שלוש שנים אחרי זה, נותן לו כבר יד חופשית כמה שהוא רוצה. אז הוא בכלל טמטם אותו, שהוא לא סיפר לו בכלל שהוא שייך למרטין לותר כמובן וכולי. עכשיו, תכף נראה איך זה היום, איך היום הישועים הצליחו לרסק את כל הנצרות הקתולית, שלגמרי זה נצרות פרוטסטנטית, תכף נראה. רק אני רוצה עוד להגיד דבר אחד, זה הזרוע שנשלחה נגד הקתוליות. נגד העם היהודי נשלח הזר ימין האדומים באיטליה. הוא כותב, 20 שנה אחרי מרטין לותר, פתאום הוא כותב ספר מאור עיניים, ויש שם את כל היסודות של הנצרות הזאת. איך שהוא מתאר את מה שאומרים חז"ל. הוא לוקח את חז"ל, אגב, מרטין לותר אמר שצריך גם את כתבי הקודש לזקק, אמרנו, כן? אז למשל, מהברית החדשה, מרוב זיקוקים, יצאו זיקוקי דינור, איזה 150 אלף גרסאות, וזה על פי השוויון. אמרנו הרי, כן, שכדי לזקק, אז לוקחים כל כתבי יד, מן הגורן ומן היקב. למה? מה, זה נורמלי? יש כאלה יותר אמינים. לא, על פי השוויון, כולם שווים. אז כולם שווים, אז יצא מהסיפור הזה של 150 אלף גרסאות של הברית החדשה, הרבה בתנ״ך גם כן עם המון, וכתוצאה מזה זה בעצם מערער את האמינות כבר של התנ״ך, מבחינתם, ואם זה ירער את האמינות שלה מבחינת התנ״ך, אז היה קל מאוד להגיע שהכל חומר מוחלט, ולתפוס את התנ״ך גם כדי דבר חומרי, ושזה לא רוחני ונבואה וכו'. אז זה היה הסיפור. אז הוא לוקח את הסיפור הזה של החז"ל, ומתחיל לראות את זה, את הדברים שלהם, בעיניים חומריות, ואז הוא כותב, איך הם כותבים, איך הם כזה דבר, הם לא יודעים בחיים שלהם, לא יודעים זה, לא יודעים זה, ואולי הם התבלבלו בגלל שהם לא ידעו, וכו' וכו', יש שם את הארציות חומריות, יש שם את השוויון, הוא בגובה העיניים איתם, אותה רמה, בארציות חומריות, זה המבנה החשיבה הזה השני, והמבנה החשיבה הראשון של להסביר את חז"ל, צריך להיות בכלל מנותק מהמסורת, זה איך שאני רואה טקסט, כן? הטקסט הפרוטסטנטי, איך שאני מסביר. אז יש שם את הארציות ויש את החומריות ויש את השוויון. ונגדו יוצא בחריפות, הוא לא מספר שהרי הוא שנוצרי פרוטסטנט. אנחנו כבר יודעים היום כולם מבנה חשיבה, אנחנו רואים שם את הכל 20 שנה אחרי מרטין לותר. ואז המהר"ל מחבר ספר באר הגולה, ותוקף את כל מה שהוא מקשה, ובפרק ו' שם, בבאר ו' שם,
הוא כבר תוקף אותו אישית. בשמו. אומר, איך, בשמו. והוא אומר, איך יכול להיות כדבר היום שאנחנו כל כך ירדנו, עוד הפוך, אנחנו בכזאת ירידת דורות, שמה אנחנו לעומת חז"ל הקדושים, מלאכי עליון, שכל כל ההשגות, הכל זהו, איך היום עוד אחד יכול בשיח חוצפה לדבר ככה נגד חז"ל? כי הוא עדיין לא מבין שאני נצרות פרוטסטנטית. ולמעשה מה שלי נראה לעניות דעתי, שאם נסתכל כל כתבי המהר"ל שקיימים היום, כל כתבי המהר"ל, זה בעצם מיוסד נגד הנצרות הזאת, נגד אותו הדברים המדועים, שהיה לו עוד כבר איזה עוד קבוצה קטנה. מה? להראות שחז"ל, והוא משריש בנו את כל הזמן, חז"ל לא מדברים ארציות וחומריות, חז"ל מדברים מהעומק ומהמהות של המציאות. ובמציאות של, במהות של המציאות אין לזה שום ידע לאף אחד אחר. במהות של המציאות ולא במה שנראה לנו בעיניים שלנו. אז לי נראה שזה, הוא מדבר בעצם, כל מה שהניע אותו, בכל הכתיבה הזאת, זה היה כי הוא ראה את העוצמה של הכפירה, איך שהיא מתחילה, הכפירה הזאת הפרוטסטנטית, אפילו שהוא עוד לא ידע בכלל שזה נקרא נצרות פרוטסטנטית. אני לא יודע אם הוא ידע בכלל מהו מוויטנברג בכלל, ממרטין לותר בכלל, כי זה היה הכל באותו זמן ממש עוד. זה לא כמו היום שהכפר הגלובלי, שישר אנחנו יודעים מה קורה בכל מקום, ובפרט שכל נצרות הפרוטסטנטית עבדה בחשאיות ובמידור בגלל הפחד שלה מהנצרות הקתולית. זאת אומרת, כל הצורה של הנצרות הפרוטסטנטית בנויה ונבנתה על בסיס של חשאיות ומידור. כבר הגשנו לפני כן, אנחנו רק לעשות תיקונים, רפורמות בדת, רק רפורמות. יש לי קצת מחאות על כמה דברים, אבל לא יותר מזה, והכל בשיח חשאיות. אז לכן ודאי שהמהר"ל מפראג, שהוא ממש בזמן של מרטין לותר, עדיין לא יודע בכלל להתכונן עם כל הסיפור הזה. לכן הוא לא מבין מה קורה פה עם אותו זר מן האדומים. שהוא היה באיטליה, באיטליה היה שם אוניברסיטאות, כן? ולכן זה כבר מה שקרה, זה כבר הגיעו שליחים מאוניברסיטה של ויטנברג לאוניברסיטה של רומא, של איטליה, וככה הוא כבר נפגע ישר מהסיפור הזה. בפראג עדיין לא היה עוד את הסיפור הזה. אז לכן הוא לא בכלל לא מבין מה שקורה פה בדיוק, מה הוא רוצה פה, זה בכלל לא לתפס בכלל. אדם, מי אתה ומה אתה, מדבר נגד ענקי עליון, קדושי עליון, הוא לא בכלל לא מבין מה, איך יכול להיות כזה דבר, איך לא מנדים אותו. אז כל פנים, זה היה שלוחה אחת. 100 שנים אחרי, 130 שנה אחרי מרטין לותר, נולד אותו אחד בשם שבתאי צבי. ושבתאי צבי, אגב, יש 26, אפשר פה לראות את הדיאגרמה, 26. אפשר פחות יותר לראות תרשים זרימה כזה, איך שזה עובד. יש. כן. זאת אומרת, מתחיל מצד אחד הנצרות הפרוטסטנטית. מצד ימין. כן, ומצד השני זה הרנסנס. זה פחות יותר הולך ככה, הנצרות הפרוטסטנטית שלי, הרב ידבר למיקרופון. הדברים רוחניים. הרב ידבר למיקרופון. כן. הנצרות הפרוטסטנטית שבהתחלה הוא מדברת על רוחניות, אז ההשפעה שלה מההמשך זה השבתאות שגם הוא מדבר על רוחניות. אחרי, משם מגיע הפרנקיזם. מצד שני הרנסנס שהוא התמקד על הדברים יותר ארציים וחומריים של אומנות וציור וכולי, הדברים חומריים, אז מגיע שפינוזה, באותו שפינוזה ושבתאי צבי באותו זמן, שבתאי צבי, שפינוזה מת שנה אחרי שבתאי צבי, משחפת שחיסלה אותו, אז הוא מדבר ברמה של פילוסופיה, ועל פי זה, על בסיס זה זה ההשכלה, ועל בסיס זה אחרי זה משה, בנימין מנדלסון, שלא ידוע שהוא קראו לו בנימין, כפי שתכף נראה, הרפורמים ומושג של דתיים לאומיים גרמנים. ההמשך מצד שמאל, ההשפעה בכזית, זה הציוניזם, כן? אבל גם כן תכף נראה שיש קשר, אתם רואים, בין הפרנקיזם להשכלה, כי ההשכלה היא בעצם גם שבתאות כפי שנראה, אבל מצד שמאל זה מה שרשמי. למעשה זה הכל אותו סיפור. ההמשך זה הציוניזם, מצד ימין ההשפעה היא הציוניזם הדתי. ואז מתקיים בין הציוניזם הדתי לציוניזם, יש מהכיוון שחץ מהציוניזם לציוניזם הדתי, גשר דתי, פרוטסטנטי ותרבותי חד-צדדי. כמו שהם אמרו, להיות גשר. להיות גשר, חד-צדדי,
ולמטה מה שכתוב זה הגשר האנושי. הגשר האנושי זה רק מהציוניזם הדתי, כולם נוערים לציוניזם, כן? אז זה פרוטר התרשים הכללי, כשאתם רואים שבאמצע יש את החץ הדו-כיווני הזה, כפי שנראה תכף, הכל זה אותו סיפור. אוקיי. בבקשה? כן, הלאה, הלאה. עכשיו ככה, אז השבתאות מתחיל עם שבתאי צבי. שבתאי צבי הוא בעצם נוצרי פרוטסטנט, אבל שוב, הוא לא מבטא את זה בגלוי. הוא לא מבטא בגלוי שהוא נוצרי פרוטסטנטי, אבל אנחנו רואים שכל החשיבה שלו וכל מבנה החשיבה שלו זה הכל נצרות פרוטסטנטית. למשל, השוויון בין איש ואישה, הוא אומר, אני אלחם בעד זה שיש, הוא אומר במילים האלה, שהאישה תהיה שווה לגבר. הוא לא יודע בצורה מפורשת, בכל דבר. הוא מדבר על זה... רגע, אבל יש לציין שהוא היה אדם מלומד, חכם, כן. שכולם טעו בו וכו'. הוא קיבל סמיכה מבעל הראש יוסף, יוסף מאיסקפה, הוא היה חכם גדול, רבי יעקב מעמדין כותב, שזה היה כוח של הסתרא אחרא, שכל דבר שהוא אמר הוא יכל להוכיח מתוך הקבלה, מתוך הזוהר. זה הסתרא אחרא בכבודו ובעצמו. עכשיו, זה שוויון. הוא מדבר על זה באזמיר, בבית כנסת, עם אנשי כנסת הגדולה, בעל כנסת הגדולה היה שם, ועוד, ומה אתם רוצים, מה אתם עושים מאותו האיש, אני אכניס אותו גם כן כאחד מהנביאים. אז רואים פה עוד פעם את הנצרות, את הנצרות הקמאית ישר, זה מה שחשוב לו. הוא יכניס את אמה, שמו וזכרו, כאחד מהנביאים. בכלל הנביאים שלנו. כן, זה עוד נקודה. עכשיו רואים, עכשיו אפשר לראות גם כן עוד דבר, שהוא במשיחיות, את היסוד שלו של המשיחיות, הוא לוקח גם כן עוד פעם מהנוצרות הקמאית. הוא נקרא משיח שקר, כן? משיח שקר, שבתאי צבי, מח שימו וזכרו, ושבתאי צבי הזה אומר שבזמן, מה הוא טוען? הוא נתפס בעיקר לעריות. וזה רואים מה שהניע אותו, וכפי שרואים עוד שנים אחרי זה, שזה אכן כך. כמו שהיום שומעים, שהוא מקדש את החומר, הוא מקדש את החול. כן, בדיוק, קידוש החול, כן, וקידוש החומר, ושבזמן המשיחיות בטלה כבר כל התורה. אין יותר עריות, אין יותר מצוות. את הדבר הזה של הקשר, שמשיחיות, אין יותר תורה, לא צריך בכלל לקיים תורה, כן? לא כמו שהרמב"ם כותב, שכל השינוי זה היה בשיבוד מלכויות, שאין זהו, את זה הוא לוקח ישירות מהדור הראשון, הדור הפאוליני, הדור הראשון של הנצרות פרוטסטנטית, של אותו ימח שמואל, נגיד, פאולוס, שזה מה שהוא אמר. א', הוא אמר, שבזמן המשיחיות אין יותר מצוות, ברגע שאותו האיש יופיע אין יותר מצוות, וב', הוא אמר, גם את מה שכתוב במצוות שמה, זה הכל צריך להבין במובן בכלל רוחני, לא ברית מילה, לא הכוונה את הברית מילה באמיתי. בגוף. אלא ברית מילה בלב צריך לעשות ברית מילה. דתי בלב. אורלת הלב. אורלת הלב. ואת זה, זה מה שאומר שבתאי צבי. אגב, זה שכחתי לדבר על עוד תת מבנה שעושה ז'אן קלווין את המושג ערכים. ערכים, זאת אומרת, ערכים זה מה שבעברית, עוד פעם, היהודים נוצרים פה בארץ, לקחו משהו רוחני של עניין של אדם מקדיש את עצמו ערך מסוים, ועוד פעם שוויון הדביקו את זה לכל מיני דברים שאדם דוגל בזה, שזה בלב, ערכים בלב. וזה מה שזה עושה ז'אן קלווין, העיקר זה בלב. וזה לכן דתי, זה רק המושג מוכר דתי בלב, זה הנצרות הפרוטסטנטית. לא צריך לקיים מצוות, מספיק להיות דתי בלב. זה, ז'אן קלווין, זה הנצרות הפרוטסטנטית. זאת אומרת, כן? ערכים, הידברות, דברים כאלה, זה שמות שהם לקוחים מהנצרות. זה הכל, כן. אז אי אפשר להשים אותם, כי סתם הכל הם בעצמם היו חוזרים בתשובה, וכיוון שאף הם לא שמעו את מה שאני יודע, אז הם לא קלטו שבעצם... כן, לכן אני אומר בכלל לגבי חזרה בתשובה. אולי קלטו בשביל להביא את האנשים שמבינים את המושגים האלה דווקא ככה. בבקשה? אולי הם קלטו, ובגלל שהם רוצים להביא את אותם אנשים שמבינים את המושגים האלה, אז אומרים, אל תפחדו, אצלנו אין תשובה, רק ערכים, רק הידברות, רק זה, אל תפחדו. כן, אז זה לא פשוט, זה בעצם להעביר אותם לסוג נצרות אחרת, זה הבעיה. זה גם בעיה בכלל של אלה שחוזרים בתשובה. אם לא יודעים את הדברים האלה, ומקיימים מצוות,
אבל עדיין ממשיכים להסתכל במשקפיים פרוטסטנטיות, כי לא יודעים להיזהר מכל המיני חשיבה האלה. לכן זה דבר מאוד בעייתי וחשוב מאוד שעושים בתשובה ידעו את זה, כי זה נצרב אצלם מגיל אפס, מהחינוך מגיל אפס, כל היסודות האלה וכל המבנה החשיבה האלה. לכן זה מאוד חשוב, שאני גם כן לחוזרים בתשובה, לדעת את כל הדברים האלה כדי להיזהר מהם. אז על כל פנים שבתאי צבי, אכן כן גם כן מדבר כמו שאותו אחד, הכל זה רק רוחני וכו' וכו'. הדבר היותר יפה איך שרואים שהוא נוצרי פרוטסטנט, זה שכפי שזה מופיע בספר של המקובל רב יהודה פתיה, נשמת יהודה רוחות מספרות, והוא מספר שהגיע אליו שם בספר אחד שמכונה בחור, אדם ירא שמיים, שאומר שכבר כמה שנים נכנס בו איזה מין דיבוק, דיבוק מתיישב בכל מיני צורות בגוף, בכל מיני מקומות, הוא מתיישב אצלו בלב, והוא אומר כל הזמן ערעורים קשים, תמיר את דתך לדת פרוטסטנטי, ככה הוא כותב שם, תמיר את דתך לדת פרוטסטנטי. אז הוא רוצה לעשות לו, כדי להוציא אותו, הוא רק אם יעשה לו תיקון, הוא מבטיח תיקון כדי שיצא, שואל אותו מה השם שלך ומה השם המשפחה שלך, ומאיזה עיר אתה. אז התחלה הוא משקר לו, אומר לו דוד סבתו, כן, אז הוא אומר אתה משקר, תגיד זהו, עד שבסוף הוא מתוודא שהוא שבתאי צבי בכבודו ובעצמו. כן, שבתאי צבי, בערך 250 שנה אחרי שמתפגר, עדיין הוא בכף הקלע, ועדיין מנסה לשכנע כאלה שנכנס אליהם, כאלה שהוא נכנס אליהם, להמיר את דתם לדת הנוצרית הפרוטסטנטית. כן, כפי שאנחנו רואים את זה שם. אז זה שבתאי צבי. מה שקורה זה, אחרי שהוא מוחרם, הוא הצליח, הוא עם אחד נתן העזתי, שהוא גם כן היה תמיד חכם גדול בעזה, שגם הוא זה שכתב את הספר חמדת ימים, גם אותו, גם הוא נכנס בכף הקלע, וגם הוא נכנס בדיבוק, וגם כן אליו באו רב יהודה פתיה, והוא מספר לו שאת חמדת ימים הוא כתב, שלא יש שם שום רמז לשבתאות או משהו כזה, כדי שיאמינו בו שהוא צדיק וקדוש, כדי שיוכל אחר כך לסחוף את האנשים להמשיכיות של שבתאי צבי. אז הוא, אחרי שהם הצליחו לסחוף את כל הכמות גדולה של עם ישראל לכיוון שלהם, היה אחד גיבור, רבי שאול שטרספורטס, שרק הוא לחם נגדו, כי היה צריך להיות גיבור גדול כדי ללחם נגדו, כי זה היה סכנת חיים. למשל, הבן של התוספות יונטוב, עלה פעם לספר תורה, ובשבת, ובגלל שהוא לא רצה לעשות משברך ליחי מלך המשיח, כן, לעשות לו משברך, הרגו אותו על הבמה של הבן של הזה, או בתור כופר. כי אם הוא משיח, אז הוא הולך את זה כופר. אז זה היה כבר סכנת נפשות, ואותו רבי של סטרספורטס לא נכנע, עד שבסוף כל גדולי ישראל הכירו שמדובר במשיח שקר. אגב, בזהו שם, את רבי יהודה פתיה, הוא מספר באמת מאיך התחיל כל הסיפור, שהוא התחיל לבוא על הריות, גם על משקף זכור, ומזה הוא אומר כל הסיפור. כבר אנחנו יודעים, כמו שאומרים שלא ביקשו לישראל לעבוד עבודה זרה, אלא כדי לתת להם את הריות, הכל מתחיל מזה, מחיי הפקרות, ואחר כך צריך לעשות את זה באיזו אידיאולוגיה. אז זה ישר. גם היום אנחנו שומעים מקרים כאלה. אותו דבר, בדיוק, מה שהיה הוא שיהיה. רגע, וגם שמקדשים את השירים החילוניים וכל הדברים, זה גם אותה שיטה. אותה שיטה, ודאי. ודאי. תכף נגיע לשירים, לספרות ולתיאטרון אצל חרדים, לסרטים, כן? לכל מיני עיתונים. תכף נגיע לזה. אנחנו צריכים קודם כל לדבר פה, לראות שאיך שמה שהיה, זה מה שקורה היום, שזה ממשיך, הכל ממשיך. בבקשה? אחר כך, אחר כך, אחר כך. ובכן, עכשיו מה שקורה זה שברגע שכל גדולי ישראל עלו עליו שהוא משיח שקר ומושחת וכו' וכו', אגב, מזה גם מגיע חמלניצקי. כי ברגע שהוא אמר שהוא משיח, אז הוא אמר שהוא עכשיו ילך, ייקח את כולם, יבוא לירושלים, יבנה את בית המקדש שמה, אז אנשים התחילו לזלזל גם בבית כנסת. הוא אומר, יש לנו כבר בית המקדש, לא צריך בית הכנסת, מקדש מעט. התחילו לדבר שם. והתוספות יום טוב, עשה שאלת חלום, על מה הגיע חמלניצקי, שרצח... מי זה היה? חמלניצקי מהקוזקים, עם גדודי קוזקים שהרסו מאות קהילות, ורצחו מאות אלפי איש. הוא עשה שאלת חלום על מה זה בא, בגלל שהם זלזלו במקדש מעט. התחילו לדבר...
בדיבורי חול בבית כנסת, בבית, במקום של בית מקדש מעט. גזירות תחתת. גזירות תחתת, זה הסיפור. והוא אמר, משברך למי שלא מדבר בית כנסת. כן. הוא זה שעשה גם חיבר משברך על זה, כן? ברגע שיש בית מקדש, כבר מזלזלים בזה, אז התחתת הזה, יש גם שנים שמסוגל, יש מסוגלות של להגיע משיח. אם זוכים, מקבלים משיח אמת. אם לא מקבלים משיח שקר, ואז יותר גרוע על גרוע, ויש אסון, ויש שואה. אז כבר תח, השנה הזאת תף חטא, כן? זה היה שנה שמסוגלת באמת. לזה, אלא שאז היה שבתאי צבי. הסיטרה אחרה לכאן. הסיטרה אחרה גרם, זה יש אותו דבר. אותו דבר תף שין חט, כן? הוא גם כן היה זמן שמסוגל לגאולה, וכמו שהחפץ חיים הציונות, ושהם קלקלו, אז במקום משיח קיבלנו שואה שנייה כבר, לא מספיק השואה שהיה באירופה, שש מיליון, מאז עד היום יש כבר עשרות אלפי הרוגים, מאות אלפי פצועים בגוף ובנפש. כן, ומיליונים, מיליונים של פגועים ברוחניות. אז על כל פנים, הם מתחילים לרדת למחתרת השבתאים. הם מתחילים לרדת למחתרת השבתאים, וכל הטקטיקה שלהם, וכל השיטה היא להרוס, כך גם כותב, אני כותב פה פרנקיזם, זה יעקב פרנק, הוא המשיך את, היה בתחילה שלושה זרמים בשבתאות, ויעקב פרנק, הוא נולד 50 שנה אחריו, והוא פיתח עוד יותר את השבתאות, הוא פיתח עוד יותר את הנושא של הזימה לכתחילה, והבת שלו בכלל ירדה מהפסים בכלל, והוא גם, הוא משהו נורא, והוא כותב שאנחנו צריכים לעבור בכל הדתות ובכל הנימוסות, לרסק אותם מבפנים, ואז יבוא אותו שבתאי צבי. זאת אומרת, הרעיון של השבתאות מאז היא לרסק את כל משהו ממוסד, שהוא נקרא דת, או נקרא איזה אידיאולוגיה. קדוש. כל דבר שהוא מקודש לרסק. כמובן, הדבר הראשון זה לרסק את העם היהודי. לרסק את כל העמים גם כן. שלא יהיה זהו, היום יש לנו מושג של קוסמופוליטיות, הנה זה תכף נראה מאיפה זה מגיע. אז הכל עמים, דתות, נימוסות, אידיאולוגיות, הכל להרוס ולרסק. איך מרסקים? השבתאות אמרנו, היא מתחילה מהנצרות הפרוטסטנטית. הוא נוצרי פרוטסטנט. יעקב פרנק, נוצרי פרוטסטנטי. קודם כל מייצרים את הנושא של ההשכלה. ההשכלה היא בעצם השבתאות, ויש בעיה? דבר פה. יש ספר שיצא אחד, דוקטור שמעון וורסס, אמרתי, אני מביאים לי הכל מהאקדמיה כבר, באקדמיה כבר אומרים זה, הוא לא הבין עד כמה הוא. תודה. אז יש לו ספר השבתאות וההשכלה. ושם מראה מקורות בלי סוף, אינפורמציה, שההשכלה זה בעצם השבתאות. וההשכלה הלוחמת זה בדיוק השבתאות הלוחמת. לרסק את הכל, מראה בצורה אחד לאחד. ראש תנועת ההשכלה, מה שהוא לא ידע, וזה הביא לי איזה פרופסור אחד, שעורך ביטון הציונות באוניברסיטת תל אביב, וזה אותו ווסס לא ידע, על ראש תנועת ההשכלה, משה מנדלסון. משה מנדלסון גם מגיע כמו שבתאי צבי, הוא מגיע כרב, אדם כישרוני ביותר. חכם גדול. חכם גדול מאוד, שהפיל בפח את אחד מדולי החולין, רבי יונתן אייבשיץ, שנתן לו הסכמה לביור שלו, שהוא משם הוא מוציא שולף את מצוות תוכחה בכלל, כיוון שהוא הושפע מג'ון לוק, מהליברליזם הנוצרי הפרוטסטנטי האנגלי, שהאלוהים נתן לאדם את החופש, חירות ונחלה, לכן אין, אל תוכח אותי בכלל, כל אחד יש לו את הפרטיות שלו. זה מה ששמענו בשנים הראשונות, מה אתה מוכיח אותי, מי אתה שתוכיח אותי, מה אתה תוכיח אותי? בדיוק, וזה מה שדיברנו מקודם. כל החילונים היו אומרים, מי אתה שתוכיח אותי, מי אתה בכלל? וזה מה שדיברנו לגבי המני חשיבה של הנצרות הפרוטסטנטית, של אין בחירה חופשית, על מי אמר שאתה יותר טוב ממני, מה אתה רוצה תגיד לי? ויש שוויון, מה אתה יותר שווה ממני, שאתה תוכיח אותי. זה הכל הנצרות הפרוטסטנטית, או הכל מבנה החשיבה של הנצרות הפרוטסטנטית, שגלדו פה מגיל אפס על זה, כן? רק בלי להגיד להם שזה נצרות פרוטסטנטית, כן? אני גם כן כתבתי את הדף, כן? שלמעשה ראשי הציונות,
בזמנו אמרו על עצמם שנוצרים פרוטסטנטים. רק מרגע שקמה המדינה, מרגע שקמה, כתבו אפילו את זה, כן, והאמינו באותו האיש. אם זה המשורר הלאומי של השמאל, חיים נחמן ביאליק, אם זה המשורר הלאומי של הימין, אורי צבי גרינברג, הצג, כותבים את זה בפירוש בהרצה עיוורת לאותו האיש, שאין לתאר. רק ברגע שקמה מדינה, והם היהודו נוצרים פה, הציונים, היו צריכים לקלוט את העלייה, בפרט את העלייה מארצות המזרח, הם לא יכלו להגיד להם, בואו תהיו נוצרים. אנחנו את זה מוכנים, עם כל מה שאתם מוכנים לנגדנו בצורה אלימה, אנחנו מוכנים למות על זה, אנחנו לא רוצים להמיר את הדת, לא רוצים להיות נוצרים. אז אס מלהזכיר יותר את המילה נוצרות, רק לדבר על היסודות של הנצרות הפרוטסטנטית, ולהגיד שזה נצרות פרוטסטנטית. אבל דאגו להגיד לנו פרימיטיביים, פרימיטיביים, פרימיטיביים. כן, ואז ממילא אנחנו העליונים הנאורים, כן, ואתם הפרימיטיביים. ויש חזפת בראש, כן, אני שמעתי את זה אישית, כן, כשהייתי ילד של אחד סלל כביש, וזה המנהל העבודה, אשכנדי, חזפת בראש, אנחנו, אתם בכלל פרימיטיבי, אבל רק לא להגיד שזה נצרות, חז וחלילה. היום אתה אומר לו, מה אתה מעליף אותה, אני נוצרי? למה רבי, למה, מה קרה, אתה, הכל בחי כמו נוצרי, ויש לך בעיה שאתה, שאני אומר לך שאתה חי לפי נצרות, עם הסתה עיוורת ליאיר לפיד, 20 מנדטים יש. גזענות אנטישמית, כפי שנגיע לזה עוד פעם ונראה שזה הגזענות האנטישמיות, מי שהמציא אותה שזה הציונות. על כל פנים, אי אפשר כבר להגיד יותר כזה מילה של להגיד שזה נצרות, כן? אז, אבל לפני כן הציונות, ראשי הציונות דיברו על זה בצורה חופשית שהם נוצרים פרוטסטנטים. וארתור רופין, כן, איתן בלום, פרופסור שכתב... זה כל השמות, מי שלא יודע ולא מכיר ולא למד בית ספר חילוני ולא יודע, זה כל הרחובות שנמצאים בכל הערים הגדולות, כן. אף אחד לא יודע מי מסתתר מאחוריהם, הוא רק פותח קצת להגיד לנו מי הם היו פחות או יותר. ארתי רופין, כפר רופין, רחובות, רחוב רופין, כיכר רופין, ובלי סוף רופין, דוקטור ארתי רופין, הוא היה נוצרי פרוטסטנט, כן, פרופסור איתן בלום עושה דוקטורט עליו, הוא מקבל את כל החומרים של זה, את כל הפנקסים שלו, הכל, הוא כותב, ארתור רופין, הוא מעצב החינוך העברי פה בארץ. הוא המעצב. זה גם בצד, הוא אומר, מתחת לרדאר, הוא גם זה שטיפח את מנהיגי הציונות, מי יהיה מנהיגי ציוני ומי לא. הוא זה שהיה מאחורי כל הגיבוש של הכל, הוא כותב בצורה בהקדמה, הוא היה נוצרי פרוטסטנטי, כל זה בצורה מפורשת. ארתור, נוצרי פרוטסטנט. אבל מרגע שקמה המדינה, אסור יותר לדבר על מערכות החינוך, שפשוט כל החינוך זה לנצר, כי אז זה היה בעיה, לא היו רוצים, ההורים לא היו מתנגדים, מי היו מתנגדים או משהו כזה. למעשה, כמו שהדת הפרוטסטנטית עובדת במידור גבוה, בחשאיות לא נורמלית, ממילא כל הכתות של היהודים שיוצאים מהעם היהודי, כמו הציונות, ההשכלה, הכל עובד באותם שיטות גם כן, של הכל במידור גבוה, בחשאיות, בכיסוי, כפי שראינו מקודם, כל מיני שמות לוואי שלא יבחינו, הכל בשיא, כמו ארגון ביון. מה שקורה זה, כן, אז ההשכלה זה למעשה השבתאות. וכן סף שלם, חיים נחמן ביאליק, עכשיו למעשה ראשי הציונות, כולם מכריזים על עצמם שהם שבתאים. כן, הרצל כותב על עצמו שההבדל ביני לבין שבתאי צבי זה רק בכלים המכניים, הוא שבתאי צבי בעצמו. אחד העם, המתחרה שלו, אומר שוודאי שאני שבתאי מודרני, וודאי שהציונות היא שבתאות מודרנית. דול התלמידים שלו, חיים נחמן ביאליק, וודאי הוא תוקף את זה שעם ישראל נידע את שבתאי צבי. כן, הוא תוקף עוד אותו. השבתאות זה מה שעושה לנו את הדרך. יצחק בן צבי, למה הוא קורא לעצמו, לנשיא השני, יצחק בן צבי, למה הוא קורא לעצמו בן צבי? כי הוא בן צבי, צבי, שבתאי צבי. כי הוא גם עשה כל הזמן בשבתאות ובמחקרים, שהוא היה עם בן גוריון בטורקיה, לפני שהגיעו, הם ניסו להצמד לקטה דונמה. דונמה זה השבתאים המקוריים. היא קיימת גם היום בסתר בטורקיה. היא קיימת גם היום, ועשו תחקיר על זה, וגם כן נציגים הגיעו להגציות הדתית, והם עוד נהנו אחד מהשני מההפריה הדדית שלהם, והם ניסו להידבק שם אצלם, והוא חקר. היו מנהיגים שלהם בטורקיה. המנהיגים של קטה דונמה. כן. זהו, כן. אבל מצד שני, כפי שאנחנו אומרים, הרעיון שלהם זה להתפשט בכל העולם ולהשתלט על כל העולם כדי לרסק את הכל. איך מרסקים? קודם כל
עושים את הכל חומריות. לכן הם אלה שקידמו את המדע לתאומות האלה, שהכל חומר, הכל מטריאליזם. הם אלה שהיו אחראים לזה. הם אלה שעומדים, אני הכל מדבר, הכל אינפורמציה, וצריכו לראות את המקור. הם אלה שהקימו את התנועה הקומוניסטית הבינלאומית. גם בטורקיה, כשאטאטורק, מהפכת הצעירים, הטורקים הצעירים, אחרי מלחמת העולם הראשונה, הוא שבתאי, כן? והוא מנהיג בעצם שמה את השבתאות, את היסודות של הנצרות הפרוטסטנטית, ובחוץ הוא אומר, אסור לאף אחד להתנהג בדת שלו, כולם צריכים להתנהג באותה צורה, בלי שיהיה שום סממן של זהו. זה כמו שאנחנו רואים גם אצל מנדלסון, היה יהודי בביתך וגוי בצאתך. זה אותו רעיון. משה מנדלסון הוא עצמו שבתאי, הוא השמיט את המילה בנימין מהשם שלו, וכולם מכירים אותו רב השם משה מנדלסון, אבל למעשה קראו לו משה בנימין מנדלסון, על שם אח של סבתא שלו, שזרקו אותו מקהילת אמבורג, כשתפסו אותו שהוא מקיים את הטקס של השבתאים, שהוא בא לראיות. זה אצלם ממש הפך להיות חוב רציני לעשות, לראות שאין תורה בכלל. אז הוא נקרא זה, הוא הכניס שבתאים ללמד את הילדים שלו. הוא הכניס גם, הוא היה שותף איתו את ההוצאת ספרים שלו, הוציאו שבתאים. עכשיו, מה שקורה זה, שהנושא הזה של, אנחנו מדברים על העניין הזה של האילומינטי, המוארים. העניין הזה של, כבר אותו איגנציוס, לא, זה כבר מתחיל מתחילת הנצרות הפרוטסטנטית. מיד הנצרות הפרוטסטנטית רואה את עצמה, במקום שהיא שיח חושך, היא מרכבת התאומה, היא קוראה לעצמה אור, ולכולם בני חושך. הם מוארים, וזה בעצם, השבתאים, הם בעצם משתלטים, הם ברגע שהם יש להם יותר, הם מלוכדים כארגון, עם מוטיבציה חזקה מאוד ורצון לרסק את הכל, הם בעצם נוצרים פרוטסטנטים, אז עכשיו הם מקצינים ומחריפים את המבנה החשיבה של הנצרות הזאת. במסגרת הזאת, הם גם רואים את עצמם כאנשי האור, הם קוראים לעצמם, הם נאורים. המושג נאור, זה מגיע מהסיפור הזה של עוד של השבתאים, ואחרי זה, זה נתפס מאוד חזק, מושפע בנצרות הפרוטסטנטים, שהם בני האור. כל זה הפוך על הפוך, הם בני החושך, אז הם קוראים לעצמם בני האור. או תכף נגיע לבונים החופשיים. עכשיו, קודם כל, אולי נחזור, אז זה, אנחנו מדברים על השכלה, גם על זה שזה שבתאות, שזה בעצם נצרות פרוטסטנטית, ושהציונות, כל הראשים שלה רואים את עצמם כציונות מודרנית, כשבתאות מודרנית. גרשום שולם, שהפרופסור הזה, שיש לו תפקיד חשוב מאוד פה בעניין הזה של עיצוב, גם החינוך פה בארץ, כן, הוא עשה כל החיים שלו בשבתאות, במחקר של זה, והוא גם כן אומר ודאי שהנצרות, שהציונות זה השבתאות המודרנית בהתגלמותה. אז זה השלושה דברים האלה. עכשיו, זאת אומרת, נצרות... מה שחשוב להגיד זה שההשכלה נלחמה בחרדיות לאורך כל הדרך. ודאי. וכל מה שאמרו חכמים, זכרונם לברכה, והכל. השבתאים וההשכלה והציונות נלחמו כל הדרך באלה שרצו להישאר יהודים, בחרדים. זה ודאי, שצריך לרסק אותם. עכשיו, זה הגענו קודם כל ברמה הכללית לגבי איך שזה עובד, שבתאות, היינו נצרות פרוטסטנטית, היינו השכלה, היינו ציונות. עכשיו בוא נראה מה קורה עם אותו אחד שהשארנו אותו שם, את ליולה בוותיקן. הוא רואה את עצמו בתור מהנאורים, מוארים, וזה מה שנקרא אילומינטי. אילומינטי זה, אילומינשן באנגלית זה מואר, נאור, כן, הם, המושג של נאור, זה ממשיך גם כן מגיע עד ימינו, כן, אנחנו יודעים, שומעים שזה... כל בית המשפט. בית משפט. עוסקים על פי האדם הנאור. הנאור, זאת אומרת... לא על פי רוב, לא על פי זה, על פי... מי זה האדם הנאור? אהרון ברק בכמה מקומות, אנחנו צריכים לפסוק לפי הציבור שהוא נאור. זאת אומרת, הציבור השבתאי. אז אין חוק כזה, אז זה מעשה מה יצא לשד בכלא, מה יחוזר כזה דבר. זה כמו שהשופט תומי המחליט שהוא לוקח איזה כמה אנשים בדואים בנגב, והיום הוא אומר, אני רוצה לעשות לפי מה שהם אומרים. זה ממש חמור. אהרון ברק אומר את זה בכמה מקומות. והשופטת של בית המשפט העליון היוצאת, קראה לעצמה נאור, כן? על שם הדבר הזה. מה קורה שם במסדר הישועי, שהוא היה לומינטי, על כארגון,
השבתאים מקימים את זה, אחד וייס, וייס אופט, הוא יוצר ארגון רשמי אלימונטי. על רגע שבגרמניה אוסרים את זה, אז הוא כבר מתחבא תחת שמות אחרים, ראינו את הארגונים שהם, אין להם שום בעיה בחיים. אז ישר להם, יש ארגונים אחרים, וזה כבר לא קוראים בפירוש את המילה נאור ומואר, בהתחלה. עכשיו, אותו, מה קורה היום עם המסדר הישועים של הוותיקן? למעשה, מסדר הישועים הפרוטסטנטי כבש לחלוטין את, את הוותיקן, ועל מעשה היום כמעט כל ראשי הכנסיות הקתוליות, הם למעשה ממסדר ישועים, שאנחנו יכולים לראות את זה בצורה מפורשת, תכף נראה את זה בשלבים, איך שהם לאט לאט נכנעים למבנה החשיבה של מרטין לותר שהוא לחם בהם, ומודים לו בהכל, והסיעו היום שזה שנבחר היום, פרנציסקוס, הוא הראשון שהוא כבר אפיפיור ממסדר ישועי. הוא לא רק כזה, הוא אמר אני חוטא, ולפעמים יש לי ספק אם יש אלוקים. ככה כן, הוא כן. אמר השבוע. כן, כן. השבוע. השבוע אמר. נחמד. אני גם חוטא, וגם או. אני יש לי לפעמים הרהורים אם יש אלוקים. זה הפאפה שלהם. אוקיי, זה הדטרמיניזם, כן? שכולם חוטאים, אז במילא כבר אין בניין של לקיים, לדקדק מצוות, משהו כזה. במילא הכל, הכל כולם חטאים. אבל תכף נראה זה עובד. יש מי שאומר, אני לא יודע, מישהו יראה לי, הביא לי איזה דפים, שעכשיו יש מכתב לטראמפ שיחקור את הילרי קלינטון ואובמה על זה שהם לחצו שהאפיפיור הקודם יתפטר כדי שהוא ייבחר. אז זה אני לא... כן, נכון, יש כזה דבר. כן, אני לא ראיתי, אבל אני רק שומע שיש כזה דבר, שהם שלחו מכתב כזה. בואו נראה איך מתי מתחיל השבירה של הקטוניות לכיוון של נצרות פרוטסטנטית. אני מדבר על דברים היסודיים ביותר. הדבר הראשוני זה, הרי מה לחם מרטין לותר? הוא לחם נגד, הוא לחם בעד השוויון, שאין כדי דבר שהאפיפיור, מה שהוא מדבר מהפה שלו, זה מגיע מהאלוהות, ושהוא, אין כדי דבר שהוא חוטא, ואין כדי דבר שהוא טועה. האפיפיור לא טועה, זה היה הנצרות הקתולית, למה? כי זה אור הקודש, והכל מהאלוהות, ועל זה הוא לחם, מה פתאום? הוא כאחד האדם. דרך לא... אגב, זה גם כן חדר אצלנו, שהיום כל טעות שעושה איזה רב, אומרים, מה אתה מדבר? יש לו רוח הקודש, מה קרה לך? שמה? גם אצלנו אומרים. שמה? כל רב שמוצאים אצלו איזה טעות, אומרים, מה פתאום טעה? יש לו רוח הקודש, איך הוא טעה? כן. אוקיי, נכון, נכון, יש כזה דבר. מה זה יש כזה דבר? יש כזה דבר בכל מקום כן, שהרב כן, טועה. כן, כן, אוקיי. אבל הנצרות הפרוטסטנטית לחמה נגד זה, כן? מרטין לותר אמרה בצורה קיצונית הפוכה. אין כזה דבר, אין בכלל בחירה חופשית, וממילא כולו חטאים וכו'. לפני 45 שנה, הוועדה הקומנית של הוותיקן התכנסה והכריזה, האפיפיור יכול לטעות. ברגע... חיות כפיים, האפיפיור יכול לטעות. ברגע שהם הכריזו את זה, זה אומר שכל הקנון הנוצרי, במשך 2000 שנה, כל האפיפיורים, מה שהם אמרו, ועשה הקודש הקודשים אצלם, זה הכל ספק. זה או שכן... לא ספק כבר, די, גמרנו. מה? גמרנו, אמרו, די, גמרנו. זה גמרנו. וזה הדבר הראשי שלחם מרטין לותר, ובעצם אם כך, זה היסוד היסודות של היסוד הפרוטסטנטית. ולכן הכל, צריך להסתכל בעיני בשר, אין שום דבר שמגיע... מקודש, בעצם, אין מקודש. מקודש, אין משהו שמגיע מהשמיים, אין שום דבר. הכל לפי, לכן הכל לפי הציונות וחומריות. זה היה ניצחון שאין יותר, למעלה מנות, זה על היסוד היסודות של היסוד הפרוטסטנטית. אחר כך שלב שני, על הצרין מלי האפיפיור הפולני, מבקר במקום הולדתו של קופרניקוס. הרי קופרניקוס, בנצרות הפרוטסטנטית זה קדוש, הוא היה כופר. כי אם האפיפיורים קבעו שתלמי הוא זה שצודק שהכדור הארץ הוא במרכז, והכל מסביב נע מסביבו, הגישה הגיאוצנטרית, בא קופרניקוס ואומר גישה אליוצנטרית, שהשמש במרכז והכל מסביב. כן, זה כבר היה היווני אריסטרחוס שאמר את זה, אבל ברגע שזה נדחק לחלוטין הצידה, ברגע שהיא קיצה את זה, מי שאמר, אמר כזה דבר, אפשר היה צריך לצלוב אותו מבחינת הנצרות הקתולית. בא אותו אפיפיור פולני ומבקר במקום ואומר שהוא צדק. זה עוד קריאת ברך, קריאת לאחד מהדברים היסודיים בנצרות הפרוטסטנטית.
זה לפני כמה שנים, יש את עוד התקדמות שמסוימת, שהאפיפיור אומר, שהמדעים שהם בעצם לגבי ההבנה של היקום והמציאות, אז זהו, זה אין עסק בכלל לנצרות הקתולית. זאת מתעסקת רק בדברים שמימיים. זה מה שמרטין לותר אמר. הנושא של דת זה רק משהו בשמיים, לא קשור בכלל לפה. פה הכל ארציות חומריות. הוא בא ואומר זה בכבודו בעצמו, את היסוד של הארציות והחומריות של הנצרות הפרוטסטנטית. זאת אומרת, מדע לחוד והיקום לחוד, כן, ודת זה לחוד. כן, תן לאלוהים מה של אלוהים, תן לאדם מה של האדם, זה הנצרות הפרוטסטנטית, בא עכשיו והוא מודה בזה. זה מה שפה ביקום והמציאות, זה הכל רק האדם, הוא זה שיכול לטפל בזה, וזה רק אקדמיה לכן וכו' וכו'. והוא אומר את זה, המדעים. האפיפיור האחרון הציג את יוחנן ה-23, שהיה בשואה, בתור קדוש. קדוש זה אומר שצריכים כולם לצאת לכל הגחמות שלך. אותו יוחנן ה-23, הוא היה האדריכל של השוויון הדמוקרטי. באה לצורת הקתולית, בא אותו אחד ואומר שהוא קדוש, ומה שאומר זה קדוש. אם כן יוצא, שפה הם נכנעים לחלוטין למבנה החשיבה של השוויון, כן? בצורה הכי קשה, הכי חזקה שיכולה להיות, ולמושג הזה של דמוקרטיה, כן? יש, אפשר לראות את הזה, מספר אחד, איפה הוא? כן, מספר אחד. הנה, מספר אחד. מספר אחד, אתם רואים שגם בעיתונות זה מתחיל לחדור העניין הזה שהנצרות זה דמוקרטיה. זה הנצרות. רק הוא לא כותב, אין זה נצרות, זה נצרות הפרוטסטנטית. כן? אז זה מתחיל לחדור, מפעם לפעם מגיעים אליי. בקיצור, דמוקרטיה זה שוויון, זה אחד מהבניינים. כן, אחד מהחשיבה של הנצרות הפרוטסטנטית. אז מגיעים אליי מפעם לפעם קטעי עיתונות שמביאים, מראים לי שאנשים מתעוררים ומבינים את זה, אבל זה נבלע בכלום. לכן יש מלחמה בסוריה, רצו להפוך אותה לדמוקרטית ולהוריד את האסד, כן. כי הוא דיקטטור וצריך לשים שם דמוקרטיה, דמוקרטיה. כל העולם שיהיה דמוקרטיה. כן, זה הכל לזה הנצרות. התפשטות הנצרות בצורת הדמוקרטיה. כן, כן, ולמעשה אני רואה שמפה לפעם כל מיני יהודים, כל מיני בעלי משרות, מבינים ואומרים את זה שזה נצרות פה הכל, אבל זה עדיין נטמע, אם לא מסברים את זה ממש וזה נשכח, כי האליטות פה לא רוצים שידעו שהם בעצם נוצרים פרוטסטנטית, שגם אפשר היה להמשיך את ההסתה וכו' וכו'. על כל פנים, הנושא הזה של השבתאות, זה מה שנקרא אילומינטי, שזה בעצם ארגון השבתאות הבינלאומי, כנופיה בינלאומית, שהשתלטה למעשה היום על כל העולם בעצם. ולמעשה התחילה את זה, זאת אומרת, זה עם הרבה כסף. היא גם השתלטה על הבונים החופשיים. הבונים החופשיים... השתלטה או בנתה אותם? היא השתלטה עליהם, זאת אומרת... אז איך התחילו הבונים? מה הייתה המטרה? אותו וייסהופט, הוא גם שלח סוכנים לתוך הארגון הזה, עד שהוא שינה להם שם, הוא הפך אותם ממש לחלק מהאילומינטי. יש להם שם פירמידה עם 33 דרגות, מי שמגיע בדרגות יותר גבוהות, אז מתחילים להסביר לו את הסיפור עם האלילות. עם האלילות, אם מסתה למשל, מישהו יראה לי סרטון, של מבט לחדשות, ששם מישהו מבפנים החליט כנראה התייאש מהם. כן, צילם. סריט, מה שהולך שם עם עצמות וגולגלות, עם חרבות, כן, תקסים אלילים, שתיית דם, כן, אמונה באותו דגון שהוא היה איש ים, שהצורה שלו זה פה של דג, כן, פה של דג, לכן גם כן בוותיקן, גם כן העניין הזה של לעבוד לשטן אצלם, זה כי הם טוענים שהשטן מרד באלוהות שלהם, ולכן צריך לעבוד גם לו, זה גם כן חודר כחלק מהסיפור גם בוותיקן, שהם שם מתפללים גם כן לשטן, וזה גם מישהו יראה לי הסרטה, איך שהם שם יש טקס שלם על זה, על כל פנים, הם משתתים גם כן על הבונים החופשיים, הבונים החופשיים, ארגון גם כן כנופיה בינלאומית, שהשתלטו, על הרבה מאוד ראשי ממשלות, וכולי, יש להם צורות מסוימות, איך, גם כן, איך הם מחזיקים את היד, איך הם נותנים יד לשני, איך שהם לוחצים. עכשיו... מה המטרה שלהם של הבונים החופשיים? המטרה שלהם זה שהם טוענים שהם רוצים לעשות סדר עולמי חדש.
אבל זה, זה כבר בעצם חלק מהאילומינטים. מה שנקרא כפר... הכפר הגלובלי, בעצם לדלל את אוכלוסיית העולם, לרסק את כל האידיאולוגיות, את הכל. להשמיד אפילו אנשים שמיותרים והכל, ולהשאיר כן, רק כן. את הטובים. כן, להשאיר רק מי שכמוהם, וגם כן בעצם, זה בעצם האילומינטי גם כן בעצם, להשתלט על כל העולם, הם השתלטו על הבולים החופשיים, והם השבתאים, עכשיו זה הרבה כסף. הרוטשילדים, למשל מענף של מאיר אנשל, היו בעולים חופשיים והוא ממן מיליארדים, נתן להם הרבה, הרבה כסף. עכשיו הם מגייסים אנשים בצורה כזאת שהם לפעמים מלווים לאנשים סכומים רציניים, שהוא לא יכול לעמוד בזה, אז הוא נהיה משועבד. כן, יש בשיטות, שיטות מאוד ממידור. כמו השוק האפור. כן, ויש מי שנכנס לשם, יש שבועת מוות, שמישהו, אם הוא גלה את הסודות, אבל כלפי חוץ, ההיסטוריונים שלה, יש להם היסטוריונים שזה לא, שזה הוקם לשם צדקה וחסד, הם נותנים רק צדקה וחסד, רק בשביל זה הם קיימים בעולם, כן? כמו יותר גורם מהחסידה שהיא עושה חסד עם חברותיה, לכן היא טמאה, הם גם כן משלמים עוד לפני שהם נכנסים לארגון שלהם כדי, כדי לגייס לארגון שלהם, הם מתעסקים, נותנים לפעמים כספים. גם ראשי ממשלות אצלנו קשורים אליהם. ראשי ממשלות, אומרים, עכשיו, זה לא אינפורמציה, ביבי נתניהו, מישהו לי יראה תמונה שגם ג'ורג' בוש, גם ג'ורג' בוש וגם פוטין, לבושים מהמדים שלהם, של המונים החופשיים. זה מישהו יראה לי תמונה כזאת. עכשיו, להם יש תוכנית גם כן לעשות הפצצה אטומית, כן, יש את הסיפור... דילול, גם, דילול, צריך לעשות דילול. דילול, יש את הסיפור עכשיו עם השטרות, אולי... אולי נראה קצת את ה, קצת, קצת את השטרות האלה, איך נראה בשטרות של מדינת ישראל. אוקיי? כן, זה 100. זה בסוף אין את זה פה ב... יש את השטר של 100 במסך? אין בסוף? מה? אם אנחנו רואים פה עוד משהו מעניין מאוד, לא איפה השפרצוף של בן צבי, אלא בצד השני, למטה, איפה שיש 100 שקל כתוב 100 בכחול, יש 100 בכחול, פה יש חצי פרצוף. ופה יש גם חצי פרצוף. כשמגלגלים את זה ככה, אתם רואים פרצוף שלם של בן אדם. תמונה הוא בעת עם פרצוף של בן אדם. לא יודע איך אפשר יהיה להראות את זה, איך זה יקלוט, זה קטנצ'יק. אני לא יודע איך... עכשיו, המעניין הוא פה ששואלים, זה שייצב... תדר את המצלמה. זה שייצב את השטרות האלה, זה אחד מאיר אשל. יש לו ממש תמונה של בן אדם. שואלים אותו, מה אתה מתכוון? מה עשית? מה נקודי, עיניים לא יראו, אני שבאתי, אני בכלל לא ראיתי, לא עשיתי תמונה. אבל מה, אתה לא רואה שיש פה תמונה של בן אדם? תתקדם, נו. שום דבר, הוא לא יודע, שואלים את בנק ישראל, לא יודעים. זה, עצם ההסתרה הזאת, בצורה כזאת כל כך מטופשת, זה להגיד שהוא לא יודע כלום, הוא לא רואה, הוא ממש תמונה של בן אדם. זה מראה פה איך שזה הכל עובד במידור גבוה ובחשאיות. אולי בוא נראה אולי קצת את הדוגמאות של על השטר, כשמישהו הביא לי פה המתון לגבי הנושא הזה של, קודם כל, אם דיברנו בונים החופשיים, אולי אפשר לראות מספר 3, מספר 3. מספר 3. אז פה אנחנו רואים אחד מהסמלים של הבונים החופשיים זה שבטקסים שהם עומדים רשמית הם שמים את היד בתוך החליפה. פה יש תמונה שאתם רואים שכל אלה, יש פה אתם לא יודעים מי יש, מי הולך פה, זה קארל מרקס, זה נפוליאון בונפרט, כולם בונים חופשיים. כן, ג'ורג' וושינגטון, ג'ורג' וושינגטון, רוב הקצינים שלו היו בבונים חופשיים, גם הוא היה בונה חופשי. נפוליאון, כל הקצינים שלו כמובן היו בונים חופשי, וגם הוא היה בונה חופשי. כל אלה פה אנשים מאוד מפורסמים, לא נתחיל לפרט אחד על אחד, כולם בונים חופשיים עם הסמל של הבנייה החופשית. מה? זה צריך לשאול אותו, אני לא יודע מי עשה, אבל גם כן יש פה אותו סיפור שהוא עם היד ככה בפנים, מוקף עם אנשים חילונים, אני לא יודע. אבל כל החבר'ה האלה גם רואים אותם במקומות אחרים עם
בית כנסים של יש רבנים מפורסמים היום שהם גם כן בבונים החופשיים. כן, מישהו למשל הביא לי, כן, הביאו לי זה, הביאו לי. מישהו הביא הרב של אילת אחד, דיה, אז אני שומע איך שהוא מדבר בטלפון איתו, ואומר לו, אתה בונה חופשי? הוא אומר, כן, אבל זה כפירה. הוא אומר, מה הבעיה? גם כן הרב שר ישוב הכהן, הרב של חיפה היה בונה חופשי, גם כן הרב שלמה גורן היה בונה חופשי. ואגב, שניהם ביחד של הנזיר. זאת אומרת, דיברנו כל הרב קוק, הנזיר היה תלמיד מובהק שאצלו לא זז מבטר מהרב קוק. אז, מי זה הנזיר? הנזיר זה התלמיד של הרב קוק, שהחתן שלו זה הרב גורן, והבן שלו זה שר שוב הכהן. אנחנו רואים פה עוד פעם את הסיפור, הוא מביא מהם ראיה, אז זה לא בדיוק הראיה הנכונה. כן, מה שנקרא. אז זה הבונים החופשיים שהשתלטו בצורה כזאת, שמהציונות הדתית אנחנו רואים שזה לא פלא שיהיו שם כולם בונים חופשיים. מישהו גם אמר לי, אחד ניסן אברהם מחברון, שאמר גם שאחד שנקרא אצלם שלמה אבינר, קוראים לו רב, הוא גם כן בונים החופשיים. ראש רשת בוסדות המור, טאו, הוא גם הבונים החופשיים. בקיצור, כנראה, אם כמו בכל הדברים הם נוצרים פרוטסטנטים, כנראה גם בזה הם כולם בונים חופשיים. לא רק זה, גם לוקחים כסף מנוצרים, אוונגליסטים ואחרים. אוונגליסטים, ודאי. לוקחים כסף. היה אחד אצל מלמד שם, שראש יש לו מכון בהר ברכה. אז בהתחלה, הוא בעיתון בשבע הביאו לי, הוא בא ואומרים לו, למה אתה לקחת מאוונגליסטים? הוא התחיל לגמגם, זה לא אני, זה לא הוא, זה המנהל, לא ידעתי. מה תעשה עם זה? תחזיר, כן, רק לא יודע איך. שבועיים אחרי זה, רואים מה שהשוחד עושה, שבועיים אחרי זה, לא עלק התחילה אנחנו צריכים לקחת מהם, והם נהדרים ואוהבי יהודים, שבועיים לפני כן... אתמול ישב איתם ביבי, היה לו כנס ביבי איתם, הודה להם ומודו לו ואמרו אין כמוהו והכל. כן, כן, אני אמרתי, אני צריך, אין לי את המקור, צריך לחפש את זה, שביבי אומר לאבנגליסטים, אויבינו אומרים שאתם, לנוצרים האבנגליסטים, אתם זה אנחנו ואנחנו זה אתם, אתם יודעים מה? הם צודקים. אבל זה צורה מפורשת, רק אין לי, אני נשמעת מני המקום המדויק. אתמול, אני אביא לך את הציטוט מה הוא דיבר איתם. דברים איומים, אתמול. כן, אני מדבר על הניסוח הזה, זה היה לפני כמה שנים, מה שהוא אמר. כשאוהבינו אומרים, אז אנחנו זה אתם ואתם זה אנחנו, אתם יודעים מה? הם צודקים, כי הציונות זה נצרות פרוטסטנטית. כן, זה טוב שהוא אמר את זה בצורה הכי ברורה שיכולה להיות, שזה נצרות פשוט, ברכבת התומה. זה טוב מאוד שהוא אמר את זה. למעשה, אפשר לראות את זה עוד בשאר השטרות, למשל, יש פה כמה דברים, עוד פעם, של שאלה של קונספירציה. הרב יגיד את הדברים ואנחנו נשים את זה בסרטון אחר כך, רק יגיד מה יש בכל שטר ואנחנו נשים. לא, אפשר מיד לראות, למשל, יש למשל, בוא נאמר למשל לגבי מגדלי התאומים. אז יש תמונה שבבי-בי-סי, 20 דקות לפני זה הם מספרים כאילו זה כבר קיים. אחד ששידרה שעומדת לפני כן ואומרת שזה הולך לקרות כזה דבר, גם כן, טוב, אפשר לראות את זה בחמש, עכשיו, את בן לאדן, הראש... לא, הרב קופץ מעניין, העניין אף אחד לא מבין מה הרב רומז. הרב יגיד ברור. אוקיי. מה היה בתאומים? לא, אני פה מדבר רק בעניין הזה, שאיך שהולך הכל בצורה של... אוקיי, מה היה בתאומים? זהו, מגדלי התאומים, אז יש טענה כזאת, שבעצם זה משהו שזה בכלל לא מטוס היה. ויש צילומים שהם איזה מין כדור, מין כזה הגיע, וזה פוצץ את זה, משהו אלקטרוני, ביחד מצד אחד, ומצד שני שזה היה מין פיצוץ אטומי מבוקר קטן, וזה היה מתוכנן מראש, כל מיני דברים. אבל מה שכן רואים זה, שאת הבן לאדן הזה, אז ראש ממשלת פקיסטן אומרת שהוא כבר מת מזמן, וזה רק חיקוי, ויש פה תמונות של בן לאדן, שאיך שהוא עונה במקור, עם אף מעוגל, ואחר כך בהמשך, עם פתאום אף מחודד, שזה כנראה גם משש את זה, אבל שוב, ואני לא, אני מדבר על מצבים של התכנות, מה שקראתי לזה. יש גם עכשיו אולי, בבקשה? התנפח לו אף, יגידו. כן. תראה, נו. יש את הסיפור הזה של כל מיני, שהם זורקים, כן, אז זה, כן, זה השטר,
המקופל, כן. אז רואים פה ממש פרצוף. שואלים את זה שעשה את זה, אומר, אתה, למה עשית, שמת פרצוף? רואים שזה גם אותו ליולה. מה, אני לא שמתי שום פרצוף, אבל משהו, משהו ריבוע, משהו עם פרצוף. אז מה הולך פה? בנק ישראל גם אומר, הקורדי לא, לא יודע, לא, לא רואה, לא שומע, עיניים לא ולא יראו. אז רואים פה שזה פה משהו לא פשוט. בבקשה. באמצע, מה שהיה באמצע. מה שראיתם, לא ראיתם פרצוף? מה? אז הם אומרים שזה ליולה, אותו איגנטיוס ליולה, אבל... אותו ליולה שהזכרתם קודם. אותו שהסבר שהוא היה מייסד, מייסד המסדר של הישועים, שכבש לחלוטין בעצם בסוף המסדר הזה את הארצות הקתולית, שנשארה בעצם היום רק סיפור של תקסים וסמלים. אז אבל... למעשה מכירים לו טובה, ובזה אומרים לעולם, הנה אנחנו איתכם שלא תחשבו. כן, כן. אז אמרתי כבר שרבי שמעון מסטרופולי אומר שהפרוטסטנטיות של היום זה מרכבת אטומה. זה הדבר הכי גרוע, וזה הקליפה שרק המשיח בן יוסף יצליח לשבור את הקליפה הזאת. זה שיא אטומה האפשרית, והמעניין הוא שהיום הציונות והכל, נצרות פרוטסטנטית, נצרות שבעצם המציא אותה חולה נפש, אנטישמי, שהוא מקור שנאת, השנאה של הנאצים, ו, ועל פי אותו אנטישמי ואותו חולה נפש, מתחנכים פה כל, כל אותם, אותם יהוד או נוצרים פה בארץ במערכות השלטון, מערכות השלטון ומי הגן ילדים ועלה, של אדם חולה נפש ושל חולה, של שנאה אנטישמית בלתי נתפסת נגד העם היהודי. זה אותו דבר כמו הקופיקו שאמר שבאנו מהקופים. שהיה דומה לקוף. כן. אתה זוכר מזה? דרוויש. דרוויש, הוא גם סנת הכנסייה, וכנגד הכנסייה הוא אמר את התורה הזאת, שבעצם האדם לא נברא על ידי אלוקים, הוא נברא מקוף, מוטציה. כן. הכל מוטציות ספונטניות, גם הוא היה מג'נון. כן, כן, הוא היה חולה נפש. כן. כן. כולם, גם אם בארץ, לנו היה. כן, כן. כל החבר'ה. אומרים שכל המהפכות הגדולות עשו אנשים חולי נפש. כן. אבל הרמב״ם הכניס את כולם, הוא אמר שאם המידות לא בסדר, אז זה חולי נפש. כן. מי שהמידות שלו לא מתוקנות, כן. אז הוא חולי נפש. כן. על כל פנים, אז זהו. אז אנחנו מדברים עכשיו על, על, זאת אומרת, על ההשכלה ועל זהו. עכשיו, עכשיו נדבר, נתחיל לדבר עכשיו על הציונות. או. כי אנחנו יודעים, קודם כל, דיברנו על זה שזה נצרות פרוטסטנטית. אבל בואו נראה איך זה עובד, דיברנו כבר על אילומינטי, שזה שבתאות, שהם כולם, שהם אומרים שהם מעשה שבתאות מודרנית, ושזה משיחיות שקר, למה לא? שבתאות מודרנית, ו, ושזה נצרות פרוטסטנטית. בואו נראה עכשיו מה קורה פה, יש משהו שתעלומה מאוד. את המושבות הראשונות, את המושבות הראשונות בארץ ישראל לפני 130 שנה 10 מושבות הקימו את זה חרדים. כולם היו חרדים למעשה. כולם למעשה היו חרדים. זאת אומרת היישוב הישן קם על ידי חרדים. כן. למעשה לא היישוב עוד פעם. יישוב הישן, עכשיו גם ההגדרות של יישוב ישן ויישוב חדש לקחנו את זה מהם. גם את העליות לקחנו מהם. זאת אומרת, יישוב ישן הם קוראים לאלה שהיו בטבריה ובירושלים, שגרו שם מעולם, אולי הם גם קוראים לעלייה של הגר"א, היישוב הישן. היישוב החדש הם קוראים למושבות שנבנו פה במישור החוף ובגליל ובקדמת הנגב. לזה הם קוראים יישוב חדש. עכשיו, הם קוראים... ליישוב החדש, דרך חדש, והעליות, הם קוראים, אומרים שהעלייה הראשונה הייתה בתפריש ממבט של ראשון לציון, שיסדו את ראשון לציון. זה העלייה הראשונה. את זה באמת גם תפריש ממבט עלו התימנים. התימנים האלה בתמר. כן, האלה בתמר. גם עלתו העלייה, אז הם טוענים שזה העלייה הראשונה. אבל לא צריך תימנים, אז אומרים שהעלייה הייתה בראשון. לא, היסוד של, כן. של מושבה, זה אומרים שזה היה בראשון, זה המושבה הראשונה,
הם אומרים שזה על פי פתח תקווה הייתה לפני כן, רק היא נעזבה, זה עוד סיפור. על כל פנים, הנושא הזה של, של העלייה הראשונה, שזה הם, זה בכלל בלוף. כי אם כבר למה העלייה הראשונה הזאת, אפשר יש את העלייה של, של הרמב"ן, עלה פה, עלה פה גם מבין הרבה אנשים. יש עליית רבי יהודה החסיד, היה עליית אגרה, תלמידי אגרה, היה עליית על בעל שם טוב. אלא מה? למה הם קוראים לזה עלייה ראשונה תרמר? הם עסקו, באו בשביל, בשביל לעסוק בחקלאות נטו, לא בשביל להקים, להקים יישוב. אז אם, אם לעשות, בשביל חומר, לעשות חומר. זהו, חומר, אז זה חומר. אז לכן צריך לקרוא להם עלייה ראשונה, כי הם הגיעו לפה בשביל חומר. עכשיו, יש פה, עכשיו, מה שקורה זה בראשון לציון, למעשה הגיע על סף התמוטטות, ואז אחד מהם, מסע הרב מוליבר, פנה עוד לפני כן לברון אדמונד רוטשילד, שיממן יישוב, אז הוא אמר, אם תקים לי איזה יישוב, אני אממן. ואז הוא כבר פתח לו את הלב לכיוון הזה, ואז הגיע אחד מהמייסדים של ראשון לציון, ואמר, אנחנו סף התמוטטות, וצריך להקים, אם אתה יכול לתמוך בנו. ואז הוא מחליט לתמוך בהם, גם השאר המושבות, זה לא חגג שם מבחינה כלכלית, והוא התחיל לתמוך בכל ה-10 מושבות, ולזה היה צריך להיות כוח אדם אדיר, כדי לממן את כל הסיפור, את ההתפתחות של המושבות, ניהול, פקידות, וכו' וכו'. הוא פונה לחובבי ציון, הברון רוטשילד, הם אומרים לנו, אין לנו כוח אדם. אז הוא פונה, הוא בפריז, הוא פונה לארגון שקם כמה, לפני כמה עשרות שנים בשם אליאנס, זאת אומרת כל ישראל חברים. הוא כותב, אני לא יודע מה הולך שם, רק הוא שואל אותם אם הם מוכנים לארגן לו אנשים שלהם. הם מוכנים בלי בעיה. למה הם מוכנים בלי בעיה? לצאת לארץ צייה, לאמצע המדבר, מה הולך פה? נצרות מוסווית. מה קורה? מי הם היו? קודם כל מי הם היו? האליאנס, קודם כל מה שהם עשו בעצם, זה הם באים, אומרים שהם באים לעזור ליהודים, דקה וחסד. בדיוק כמו שאבונים החופשים אומרים. דקה וחסד, והם בונים בכל אגן הים התיכון, מגריבלטר ועד טורקיה, בתי ספר מקצועיים לילדים החרדים של, בכל אזור המזרח. מה המטרות שלהם? הם מגיעים, נראים כמו חרדים ממש. למעשה, הם בעצם אתאיסטים, אתאיסטים אבל קיצוניים. כופרים. צרפתים. אני אולי, לפני כן, בעצם אני צריך להסביר עוד דבר מאוד יסודי, כשאנחנו נוגעים במילה אתאיזם. לכאורה, זה גם אחד הדברים הבלבלים. אם זה אתאיסט, לא יכול להיות שהוא דתי, שהוא יהיה שייך לדת הנוצרית הפרוטסטנטית. אז לכן אני צריך פה להסביר פה משהו מאוד בסיסי. אמרנו כבר שמרטין לותר שם את המושג דת ודתי מאוד במשהו זניח. כן? זאת אומרת, אני לא... וז'אן קלווין אומר מספיק שדתי בלב, מספיק אחר כך גם ערכים בלב. לא צריך להיות בכלל דתי. הלומינטי, כשהוא יוצא מתוך הנוצרות הפרוטסטנטית ומקצין את העמדות שלה, הוא בעצם מקים את האגף החילוני, האתאיסטי, בנצרות הפרוטסטנטית. כי עד אז, עד הנצרות, עד השבתאות, עד שהיא התארגנה בצורת רצינית, כל הנצרים הפרוטסטנטים פחות הרימינו בנושא הרוחני. הכל מה שאמרנו קודם, הכל להבין בקיום, זה הכל חומרי וארצי וכו'. אבל שבשמיים יש משהו רוחני, את זה הם עוד האמינו. באים השבתאים, שהם האילומינטי, הנאורים, המוארים, והם בעצם סוחפים, נסים לסחוף כל מיני את הנצרות הפרוטסטנטית למצב שיש, שלא, שהכל חומר. והכל חומר והלילות, מה פה שאומרים, אין אלוהים, אלוהים נוצרי. אלוהים נוצרי זה הרי משהו, זה בכלל משהו אלילי בכלל. זה לא אלוקים שלנו. גם כשאנחנו רואים שבאקדמיה הם מדברים על דתות מונותאיסטיות, הם כוללים בזה גם כן את התורה שלנו, אבל התורה שלנו היא לא מונותאיסטית, כי מונותאיזם זה גם אלילות עדיין, זה יחיד. מה זה מונו? יחיד. יכול להיות יחיד בבריאה של עולם,
אבל יש עוד, עוד עולמות אחרים. זאת לא אומרת ש, שמשלח אצלנו, איך שהרמב״ם כותב ב-י' ג' עיקרים, יחיד שאין אחד כייחודו. זה יכול להיות יחיד, יש גם כן אלוף בספורט למשל, הוא גם יחיד בספורט מספר אחד. ויש כזה דבר אחד בעניין של לברוא עולם שאין כמוהו. זאת לא אומרת שזה עוד מה שבתורה, ומה שאנחנו מאמינים, מה פירוש אלוקים. אצלנו אלוקים, זה בלתי ניתן לתפיסה והגדרה בכל צורה שהיא, יחיד שאין יחיד כייחודו. אז ככה שהמושג אלוהות, אני גם שומע שהארגונים של חוזרים בתשובה היום, קיבלו על עצמם החלטה שיותר לא מדברים על הוכיח שיש את המושג אלוהות. אלוהות. למה? כי היום כבר כמעט כולם מסכימים עם זה, שיש כזה דבר. רק הם שכחו דבר אחד. זה לא מספיק להגיד שאני מאמין במושג הזה שיש אלוהות. גם הנוצרים אומרים אלוהות. השאלה היא מה, זה, מה אצלו הכוונה כשהוא אומר אלוהות. כדי לשרש את זה, את התפיסה הנוצרית, כן, כיוון שבאים לחזור בתשובה, באים מעולם שהראש צרוב והנפש צרוב במבנה החשיבה השנתית הפרוטסטנטית, אז גם כשמורים אלוהות, זה, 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 זה דבר ש, שהוא לא מה, ש, מה שאצלנו. נכון. הרי לפי השוויון, על פי השוויון, אפשר גם לחלוק על אלוהים. יש אלוהים, כזה דבר, זה מין סוג אליל. אז זה לא מספיק שהם אומרים, אני מאמין באלוהים. באיזה אלוהים אתה מאמין? באלוהים פגני, אלילי. כן? לפי השוויון, למשל, הנה עוד, עוד התקדמות והקצנה. מלפני 30-40 שנה, אפשר כבר גם, גם שוויון עם האלוהות, אני יכול להגיד שהאלוהות הוא לא, אלוהים הוא לא מוסרי. זה בעיה שוויון. כן? ואחרי תת תרבות, זה מגיע לפה, בתך, יוסי שריד אומר את זה, כן? הוא תת תרבות, הוא נוצרי פרוטסטנט, תת תרבות של הנצרות הפרוטסטנטית העולמית, האלומינטי, אז הוא אומר ש, שאלוקים, האלוהים שלו, שהוא תופס מה זה אלוהים, לא עשה בסדר מה, עם אברהם, אבינו עם העקדה, עובר עוד 10 שנים, אני מקבל ידיעה שפרופסור בנימין איש שלום מהציונות הדתית, בוגר מרכז הרף, בחוג לתנ"ך אצל נתניהו, אומר שהאלוהים לא עשה בסדר שהוא לא שאל למנחת קין. לא פחות ולא יותר. זאת אומרת, הוא, דרגה, הוא פרופסור, הוא קרדינל, אז הוא יותר גבוה מהאלוהים. הוא אומר, מסביר לאלוהים איך צריך להתנהג. אז זה כבר, אז בסדר אין שוויון. אז אני מגיע, אני רוזף אחרי שוויון, בסוף אני נהיה יותר עוד ממה שאני רוצה להשתוות אליו. אז אני אספר לך סיפור, שהייתה כן. עיתונאית, שהיא אמרה שהיא חושבת מה שהרב אמר, שהאלוקים הוא לא מוסרי וכו', ואז השופט ימיני הוציא לתנך באמצע בית משפט, ואמר לה, תגידי לי אם זה מוסרי או לא מוסרי, מה שאני קורא, ואחרי זה העלילו על מה שהוא אמר, ומבית המשפט יצאו נגדו, ונתנו לו גערה לתיק על מה הוא עשה על זה. כן, נכון. ככה שגם אם אדם אומר שהוא מאמין במושג הזה אלוהות, אלוהים, זאת לא אומרת שזהו. אנחנו רואים גם כשאומרים איפה היה אלוהים בשואה. אני תמיד צוחק לחילונים, אומרים, אם אתם אומרים שהאלוהים הזה הוא אחד שנוסע, היה פה, למה הוא לא הגיע לראות מה הולך באירופה, איפה הוא היה? היה זה הבן אדם. אז אם אתם מאמינים שאצלכם המושג אלוהים זה מין אליל, שהוא אחראי פה למה שקורה, אז מה, תבינו אותו, הוא כנראה היה יף, היה בהוואי, לא היה אז לא אס-אמס, לא אימייל, לא סיפרו לו שיש שואה, תבינו אותו, הוא עייף היה האלוהים שלכם. אז זה מסוג אליל, אני יכול להגיד, זה מושג, זה בלי בעיה להגיד את המילה אלוהות, זה אלוהים אחרים. לא תישא אלוהים אחרים על פניי. לכן אומרים שהם משתהבים להבל וריק. ולריק. וריק זה גימטריה ימח שמו וזכרו. כן. והבל זה החגים שלהם של הישמעאלים. כן. אז זה, עצם זה שאחד אומר אלוהים, זה עוד לא אומר כלום. שמעתי גם איזה אחד, יש איזה גלעון אחד במרץ, גם כן, תופס כן. מושג של אלוהות, כמו מין אליל כזה קטן. הם אנשים נמוכים כולם. המושג, מה זה אלוהים, גם כן לפי הרמה של האדם, ככה זה האליל שלו. אז הוא סיפר בתור בדיחה עוד, הוא מתגאה בסיפור הזה, הוא לא מבין שהוא מראה כמה הוא נמוך, שאבא שלו, או סבא שלו היה קצת עוד דתי, ולא אחר כך פעם ראו אותו שהוא אוכל כשר, הוא לא אוכל כשר, שאלו אותו מה זה, אז הוא אומר את האלוהים, האלוהים שלו, שבקושי יש לו זמן לדעת מה אני מוציא בפה, שידע גם מה שאני מכניס לפה, זאת אומרת, האלוהים שלו זה משהו קטן כזה, שהוא, שזהו, אז לכן צריך לדעת שאחד שאומר אלוהים, לא צריך להאב ממנו, כי הוא, השאלה היא למה הוא מתכוון, למין אליל ברמת דלילה כמוהו, אז לכן זה צריך לדעת, על כל פנים,
אנחנו מדברים עכשיו, אז זה צריך לדעת, לכן... אבל זה בעיה איתם, למה הם טיפשים? כשהם אומרים, איפה היה אלוקים בשואה, הם לא רוצים להאשים את עצמם. כן. אז הם מחפשים את מי להאשים את מי שהם לא מאמינים שהוא קיים. כן. ואז הם מוכנים להמציא אותו בשביל לשאול עליו. כן. וכשממציאים אותו, הופכים אותו משהו אליל כזה, כן. שהוא נוסע, הלך פה, היה, לא היה, כן היה. היה צריך לו, לראות לו לראות את הדרך לאליל שלהם. זה בעיה, זה בעיה, לכן חייבים לחדד את זה ולהסביר טוב טוב, וזה לא פשוט. בשביל זה צריך להיות שופר, ארגון להפצת יהדות. כן. עכשיו, לפי הסיפור הזה, הם יצרו את המילה דתי. בכל המקורות שלנו, אין שום מקום שכתוב את המילה, המושג הזה דתי. דת יש, דת זה גם יכול להיות קבוצת פקודות, יכול להיות תורה, אבל דתי אין בשום מקום במקורות שלנו. המושג הזה נוצר כתוצאה מהנצרות הפרוטסטנטית. כיוון שיש המושג של דת, הם קיפצו אותו למשהו שבאיזה נישה קטנה, משהו שמימי, אז יש אחד שהוא מתנהג עם כל מיני דברים רוחניים, אז הוא דתי. ויש אחד שהוא לא מתנהג, שהוא נוצרי פרוטסטנט, אבל זה הכל לפי הרצון שלו. המושג של להתחבר היום, אתם יודעים, אני מתחבר או לא מתחבר, למה? לא אם זה השכל אומר או לא, או כן או לא, כיוון שאין בכלל בחירה, אין בכלל בחירה. לכן הם אמרו את המושג אדוק וחופשי. או, כן, יש כזה דבר אדוק או חופשי, מתחבר או לא מתחבר, הכל במושגים כאלה של נפש, לא בכלל שיין של שכל. אז לכן דתי, זה מישהו שהוא עושה כמה דברים, כמה תקסים במשהו רוחני. בשביל זה היה צריך ליצור, זהו, אבל מי שלא, אז לא, אין שום בעיה, אז הוא, יש לו ערכים בלב. אז לכן יש דתי ויש לא דתי. אם כן יוצא... לכן הם קוראים לזה גם טקס החופה, טקס... כן, טקס. לכן טקס המילה, כן, טקס המילה, הכל תקסים. זה בכלל בלי שום עומק ובלי שום... גם חרדים אומרים את זה. עכשיו מתחילים את הטקס של האזן, כולם לבוא. כן, נכון, זה חדר אלינו. זה חדר אלינו הסיפור הזה. כן, אז לכן העם היהודי היה אנטי דתי הכי גדול, כי דתי זה נצרות פרוטסטנטית, של לקבץ את המושג הרוחני למשהו קצר שנמצא במושגים רוחניים, לא קשור בכלל ליקום ולכל המציאות שלנו. אז אנחנו בעצם האנטי דתיים הכי גדולים, כן? יותר מה שהאתאיסטים אפילו, אנחנו אנטי דתיים, כי אנחנו יהודים, אנחנו חרדים, ומי שלא חרדי, הרי כבר מחדל, הוא לא יהודי בכלל. אז אנחנו אנטי דתיים הכי גדולים, כי הדתיות זה נצרות פרוטסטנטית. אז אפשר להיות דתי לאומי, דתי, או יש דת ופסיכולוגיה, דת ומדע, דת, זה נצרות פרוטסטנטית, כי המושג דתי הופך להיות למשהו מאוד מקובץ. כל הזה, הכל זה, או איך שמרן החזוניש הגדיר את התפיסה הדתית, הדת והחיים, חיים זה משהו אחר מדת, כן, זה ככה הוא הגדיר אותם, בלי שלדת של נצרות פרוטסטנטית. לאומי, דתי. דתי, לאומי. דתי, לאומי. דתי, לאומי. ציוני, דתי. דתי, כן. דתי, ציוני. סוציאליסט, דתי. פסיכולוגיה, דתית, כן, דת ופסיכולוגיה, זה... בהתגלמות אותו דת פרימיטיבית, נוצרית, פרוטסטנטית. חינוך דתי וחינוך כללי. כללי, כן, כן, זהו, זה הנקודה. כללי זה כולל את כל מה שיש בנצרות. אז זה צריך לדעת שמישהו אתאיסט, כן, הוא אתאיסט בגלל שהוא נוצרי פרוטסטנטי. לא יכול להיות שיהיה אתאיסט ולא יהיה נוצרי פרוטסטנטי. למה? כי מה זה אתאיסט? אתאיסט אומר שאני, אין לי שום מסגרת של דת. ואין לי שום מסגרת של אלוהות, כן, שאני, תראה, כי האלוהות בנצרות הפרוטסטנטית זה מין אליל, כן, עכשיו אני לא, בתור, בגלל שאני עם דטרמיניזם, לא צריך להאמין שיש את זה. מי ש, כמו שמרטין לותר אמר, הוא טיפש, כמה הוא חושב, אבל לא קרה שום דבר, יש אלוהים, אין אלוהים, זה לא קשור בכלל, מה, הרי זה שם זה אליל, הוא קיבץ את כמה אלילים עוד יותר. בגלל השוויון. כן, ולמעשה, בעצם, ברגע שזה הפך להיות הכל חומרני, אז בעצם הנצרות הפרוטסטנטית, המדע הפך להיות לרע ולילי. כל תופעה, כל דבר הוא כוח בפני עצמו. זאת אומרת שהיום המדע
זה האלילות הכי פרימיטיבית שיכולה להיות, כמו שהיה בזמן מצרים וזה, שכל ג'וק וכל חרק, אפילו אבק דרכים, היה אליל בפני עצמו. זה, כן, זה, שהיו זה, משתחווים זה, לאבק שברגליהם. כן, כן. אז, רק, אז הדבר היחיד הוא שבנצרות הפרוטסטנטית לא סוגדים למה שהם קוראים אלילים. זה ההבדל. העבודה הזרה, אין עבודה לזה. יש סגידות לכל מיני דברים אחרים, ליסודות, כמו למשל הבגד. הסגידה לבגד, ללכת כמו נוצרי פרוטסטנטי, כל דברים מה שאמרנו, שזה כמו כומר שהולך עם הבגדים, מדהים, לזה הם סוגדים, כן? אבל לאלילים הם לא סוגדים, הם סוגדים רק ליסודות של נוצרות הפרוטסטנטים. כמו שהרבנים השתחוו לאפיפיור. כן. לבגד. כן. אז זה הסיפור הזה, צריך לדעת, לכן רק בנצרות פרוטסטנטית ייתכן שאדם יהיה אתאיסט. שלא בנצרות פרוטסטנטית אין מושג כזה אתאיזם בכלל, שאין לו שום דת ואין לו שום זה. רק בנצרות הפרוטסטנטית שיש כזה הסתכלות שדת זה משהו מקובץ, משהו קטן, כן? ויש מין אליל מקובץ שנקרא אצלם אלוהות, אז יכול להיווצר המושג שבמסגרת הנצרות הפרוטסטנטית הוא יהיה אתאיסט, שהוא לא הולך עם הדת הזאת, כי במילא אין בחירה חופשית, אין בחירה, אז הוא לא הולך עם זה, ויש לו ערכים בלב, וזה מספיק. כן? אז לכן האתאיזם... אני דתי בלב. דתי בלב. אז האתאיזם זה מושג, זאת אומרת שהוא סופר, אומר, אני נגד כל דת. רציתי להגיד לו, אבל חוץ מהדת אחת, שאתה לא נגד, שאתה חלק מהדת של נוצרות הפרוטסטנטית, אתה נוצרי פרוטסטנטי, אז אל תגיד שאתה נגד כל דת, אתה שקרן. אתה מדבר על עצם זה שאתה לא, לגבי לעשות פעולות, אתה לא עם דת. אבל אתה נוצרי פרוטסטנט, וזה לכן אתה אתאיסט. כי אם לא היית רוצה, לא היית יכול להיות אתאיסט. זה צריך לדעת טוב טוב. ולכן אנחנו האנטי-דתיים הכי גדולים. כי דתי זה נצרות פרוטסטנטית. עכשיו נחזור בחזרה על זה, צריך טוב טוב לשנן את זה, לחזור על זה כמה פעמים, כי זה דברים ש... עד היום אנשים בכלל לא הבחינו ולא הבינו את זה. שלהגיד, אני לא דתי, זה הכי גרוע. למה זה גרוע? בכלל לא גרוע, זה אותו דבר. דתי ולא דתי זה אותו דבר. זה שתי סוגים, זה באגף החילוני של הנצרות הפרוטסטנטית, זה שלא דתי, וזה שדתי הוא באגף הדתי של הנצרות הפרוטסטנטית. מה ההבדל? אותו דבר. גם שעושים דברים, זה רק בתור המלצה. אצלנו יש רק חרדי. החרדים על דבר השם. זה הדבר היחיד. ואומרים מצוות, אבל מתכוונים להמלצות. ואם זה מפריע למבנה החשיבה של הארציות והחומריות, למשל על המושג של החברתי, אז צריך לשנות את המצוות, כן? אנחנו יודעים את זה, זהו. למשל, אם המשנה היועץ המשפטי של הממשלה אמרה שצריך לעשות הקפות גם כן לנשים, מיד יש אחד שם רפורמי, נוצרי פרוטסטנט בשם ערב, למעשה כל המילים שם זה צריך לקרוא להם כמרים, שאני רוצה לצנת את סתיו, מיד הוא מנפיק פסק שנשים יכולות גם כן לרקוד עם ספר תורה. על המקום, כי כל העניין הזה, זה רק המלצות. אומרים מצוות, אבל זה במעשה הכוונה רק להמלצות. אז הנה מתנגש עם אחד מהמבנה החשיבה של הפרוטסטנטים. של השוויון. כן, השוויון, ושל הארציות והחברתיות, של הארציות והחומריות, מיד צריך לשנות את זה. מה זה? כי זה נגד הנצרות, נגד הדת, רק לא אומרים את זה, זה הסיפור. לא, כי למה? כי גם כתרבות... לכן חייבים לשמוע שירת נשים. ודאי, איזה שירה. ולכן צריך שהנשים יהיו בטנקים. ולמעשה... ולכן גם צריך שלא יהיה מגדר. בדיוק. אתה רוצה להחליט שאתה גבר, אתה גבר. אתה רוצה להיות אישה, אין בעיה, עם זקן. כן. אם זקן אתה יכול להיכנס לאיפה שיש ציור של אישה, אתה יכול להיכנס להגיד אני אישה, לא מגדרי אני. כן. זה כבר סופר שוויון. כן, זה החלפה. זה אתה נשאר מה שאתה ומחליט שאתה לא אתה. כן. וזה בסדר. כן, זה בסדר, כי הרי הבעל תינוס גם היה חולה נפש, אז זה גם אפשר להגיד. בדיוק, המחלה התפשטה. כן, אין שום בעיה. כן, כן, אין שום בעיה. למה לא? עכשיו אתה יודע, היועצת לרמטכ"ל, כבוד הרב, היועצת לרמטכ"ל, החליטה להוציא עכשיו סמל, שבסמל הזה לא מוגדרים גבר ואישה, יש שתי בבואות כאלה, שלחתי לך, אני לא יודע אם ראית, ויש שם שבשביל, אין מגדר, אין, כולם שווים, חייל וחיילת, זה אותה זהות, אותה דמות. כן. אז היא עשתה סמל כזה עכשיו. זה הולך במאה השנים האחרונות. לא מאה, כבוד הרב, במאה הימים האחרונים,
זה כבר השתגע לגמרי, מאז שהתחלת לדבר, זה כבר התפרץ. הם רוצים להשיג אותך. כן, לפני אני כבר השתגע, עכשיו אני משתגע עוד יותר, בלי סוף, לקצה גבול האפשרות של הטירוף. אבל מהיום כולם ישימו לב כבר לכל השינויים האלה, כי אחרי שהרב דיבר, כולם ישימו לב לכל שינוי כזה, מה הולך פה, ועל מה נלחמים כאילו, ושוויוניות, ופתאום מניחות תפילין בכותל, פתאום מתפללו, איפה הייתם עד עכשיו? פתאום הם צריכות להתפלל, אוי ואבוי, ועם תפילין, אפילו בימים שלא צריך תפילין, אין להם בעיה. כן. הן משלימות את מה שהחסירו שנים קודם. כי הכל זה רק המלצה, כי אין בחירה בכלל. מה שבא לי ואיך שאני מתחבר, המושג מתחבר זה מושג נוצרי פרוטסטנטי שהמציאו פה בארץ. בקיצור, אתם אל תשתלטו על הדת, כאילו אל תגידו שאתם הדתיים היחידים, גם אנחנו דתיים, הדת שלנו ושלכם זה אותו דבר, זהו. נכון, יש שוויון, לכן זה אין מונופול, כי מונופול זה נגד שוויון, זה לא יכול להיות, זהו, ודאי, ודאי. זה הכל, זה צריך להבין טוב, זה צריך להסביר להם. עכשיו, הרעיון שאנחנו מדברים פה, זה חשוב מאוד שכולם יהפכו להיות פה שגרירים כדי להפיץ את זה ולדעת טוב טוב איך לדבר מעכשיו עם ציוני דתי ועם ציוני זה. עכשיו יש עוד דבר, יש עוד יסוד חשוב, תת מבנה חשוב מאוד בנצרות הפרוטסטנטית של הנושא הזה של השדרוג. זאת אומרת, הקתולים גם שדרגו קצת את התנ"ך, עשו כמה סילופים, רק היה בכיוון של אותו האיש. כדי שיעשו אותו משיח וכו'. הנצרות הפרוטסטנטית זה משהו שאין לתאר. את כל התנ"ך ואת כל התורה שבעל פה, הכל לשדרק על ידי סילופים ושקרים, שהכל יובן לפי משקפיים נוצריות פרוטסטנטיות. כל דבר. הציונות הדתית לקחה על עצמה את התיק הזה, אחרי שהיא קיבלה כיוון מהציונות, הם הרי הכל פשוט הקושי של הציונות, והם עובדים כבר כמעט 100 שנה על זה לשדרג את כל התנ"ך ואת כל התורה שבעל פה, עד לראשונים כבר והחולים הם מגיעים. רק אני שאלתי עצמי למה כבר שלא יוציאו כבר תנ"ך חדש. אז שמעתי שמעת הם כבר הוציאו את התנ"ך חדש. צריכים להוציא משנה וגמרה לפי הפרשון הנוצרי הפרוטסטנטי שלהם. לא הבנתי למה כבר לא הוציאו כבר שלהם, כבר 100 שנה כמעט. רק לעשות את המסים, רק רגע, אבל זה כל מה שדיברנו, זה הולך כל מיני ומחריף ומקצין. אז אם הם יעשו עכשיו את התנ"ך, אם לפי הפירוש הנוצרי הפרוטסטנטי העכשווי, עוד שנתיים זה כבר יהיה מיושן, כי זה מקציר עוד יותר. אז אין טעם לעשות כל פעם תנ"ך ומשנה חדשים ומה חדשים, לכן הם עוד לא עושים את זה. אבל אין נקודה ואין דבר שכבר לא נגעו בזה ופרשו את זה באמצעות שקרים וסילופים, בעיקר שקרים. ולמשל שצהל זה קדוש. זה קדוש, זה דבר. ושיכולים לעשות גם נגד ההלכה. כן. כי זה קדוש. כי זה קדוש, כן. וזה מלחמת מצווה גם כן. כן? הכל מלחמת מצווה. המושג הזה של הלאומיות, שזה נצרות פרוטסטנטית, זאת אומרת, ההבדל, עוד דבר צריך לדעת. אז זה תת מבנה של הנצרות הזאת, לשדרג את כל המקורות. ולכן אנחנו רואים במרץ איך שעובדים גם אלה מהאגף החילוני של הנצרות הפרוטסטנטית וגם מהאגף הדתי של הנצרות הפרוטסטנטית, פה הציונות דתית, בלא הרף לשדרג ולסלף את כל המקורות שלנו אחת לאחד. יש לך איזו התייחסות לפרון, נכון? משהו שאתה יודע שהוא שינה. מי? פרון. אין מי שלא שינה שם. הכל זה שינוי. כן, אבל פרון הוא שינה משהו, כתבת בקונטרס של ה-61 עמודים. יכול להיות, אני לא זוכר בדיוק על מה לגבי מה זה היה, אבל בוא נאמר מה שאני עשיתי. בחינוך. מה הוא הכניס, מה הוא הוציא, מה... אני עשיתי למשל על שלוש השבועות. למה עשיתי על שלוש השבועות? כי בזה הם השקיעו הרבה הרבה מרץ. 30 שקרים שהם קראו לזה ראיות. אז זה אני עשיתי... יש פה איזה בעיה שאנחנו תמימים מאוד. שלושת לדבר, השבועות, אתה מתכוון. על שלוש השבועות, כן, שלוש השבועות שהשביע אלוקים. לא שבוע, שבועות. שבועות, שהשביע הקדוש ברוך הוא את ישראל. שלא יעלו בחומה. שלא יעלו בחומה. שלא יתגרו באומות. שלא יתגרו באומות ולא יעלו בחומה. עכשיו, זה מתנגד לכל הציונות, זה מרד באומות, וזה עלייה במסות בחומה. אז בשביל זה הם הקדישו 30 שקרים, או 40 שקרים, משהו כזה, כל עוד אחר, כן, להוכיח שהשלוש שבועות לא קיימות היום, או שזה לא נכון, כן נכון. אז אני הבאתי את זה, אנחנו מאוד, החרדים מאוד תמימים,
שבאים באים לציוני דתי, ואומרים לו, למה אתה עושה ככה? מה פירוש? כתוב! כאילו זה, לא בגלל שהוא נוצרי פרוטסטנט, בגלל שכתוב! ולא מבינים שהוא עושה את זה בגלל שחינוך שלו זה נוצרי פרוטסטנטי. מה שהוא אומר כתוב זה רק השדרוג של זה. יתראה לו את זה, אז יהיה לך שדרוג אחר, שקר אחר. על כל דבר הם משקרים היום. והכל זהו. אז לכן הבאתי כדוגמה בחוברת את הנושא הזה, כי שם הם הביאו 30 ראיות במרכאות, כן? לראות איך שהם 30 שקרים, בלי למצנס בעיניים בכלל, כן? ושיחדור ויובן הדבר הזה, שאין מה לדבר עם פרוטסטנט מהאגף החילוני או מהאגף הדתי על מקורות. כי אצלם כבר, הם כבר שדרגו את כל המקורות. ועד כדי כך, הם כבר גם כן יצירתיים. הרי לא צריך להיות תמיד חכם, לא צריך אפילו ידע. יש גם כן המצאות ככה מהבטן, מה שבא איך לשנע ולשדרג את זה. לכן זה צריך להסביר לציוני דתי. צריך להסביר לו, תפסיק, השדרוג מה שאתה עכשיו עושה, מה שכתוב, זה אחד מהיסודות גם כן שחינכו אותך לשדרג את המקורות לפי הנצרות הפרוטסטנטית. אבל תבין שמה שאתה מדבר, זה הכל לפי היסודות ולפני החשיבה של הנצרות הפרוטסטנטית. אתה צריך מזה להבין שפשוט עבדו עליך בעיניים מגיל אפס, ואתה צריך להתחיל להתגייר ולהיות יהודי. כי הרי גם כן יהודי שעובר לדת מסוימת, עכשיו כדי אחר כך להיות בחזרה יהודי, זה נקרא להתגייר. לא רק מי שהיה מעולם גוי, הוא נקרא להתגייר. על עשיו כתוב, רצה להתגייר. אפילו כתוב בספרי על אישה שעשתה איזו עבירה חמורה עם בנה, אפילו עבירה אחת כבר כתוב שהיא באה להתגייר. הם צריכים להתגייר, כי הם היום נוצרים פרוטסטנטים, והם צריכים להתגייר מנצרות פרוטסטנטית, לעבור בחזרה למושג הזה. רבי חנן וסרמן אמר שהם עובדים עבודה זרה בשיתוף, ינם יהיה נסך. כן, כן, כן. אז זה בעיה גדולה, וזה צריך להבין, שזה גם כן מיטת מבנה של חשיבה לשדרי כל מקור. הם כל כך נהיו נמוכים, הציונות הדתית, שלקחו לעצמם בתור רב את בן גוריון. בן גוריון... הם אמרו שהוא משיח בן יוסף. בן דוד, בן גוריון, בן דוד. בן יוסף, בן יוסף. קוראים לו דוד, דוד מלך ישראל. כן. לא, אבל בלי זה הם אמרו בן יוסף. בן יוסף. כן. אז בן גוריון שולח מכתב לרב הרצוג, בקשר לבחורי ישיבות שהתגייס לצבא, אז הוא מסלף את מה שכתוב, שאפילו שמלחמת מצווה, אפילו חתן, אפילו קלה מחדרה וחתן מחופתו צריכים ללכת להתגייס. מה העיוות פה? שמי שצריך, אז זאת לא אומרת שבית המקדש סוגרים אותו על מנעול וכולם הולכים ללחם, אין בית מקדש ואין עבודת מקדש. אז בוודאי שגם אין כזה דבר שעושים זהו. מי שצריך ללכת להילחם, אז זה לא פותר אותו. אבל לא שכולם צריכים ללכת מזה, מה הקשר אחד לשני? הרי זה צריך להיות, לא רק אמר, זה צריך להיות הרבה יותר מזה. לתדמתנו, הוא נהיה הרבן של הציונות הדתית, והם עצמם מביאים את הדבר הזה של בן גוריון, בלי להגיד שזה בן גוריון, כן? את הסילוף, את השקר הזה, שקרה מחובתה, הכוונה היא שגם כן מי שעובד בית המקדש, וגם לומד, כולם צריכים ללכת למלחמה. אני לא מדבר על הסילוף והשקר, שזה בכלל נקרא מלחמת מצווה, כן? שאלו את המרן הרב מבריסק, ואמרו לו שהם אומרים שזה מלחמת מצווה, אמר, אם זה כבר מלחמת מצווה, זאת אומרת, אני כבר, מה שרמב"ם לא עושה להם, זה מלחמת מצווה. הם החליטו שזה מלחמת מצווה. אני לא מדבר כבר על הסילוף הזה, שהמרד בקדוש ברוך הוא זה מלחמת מצווה. זה הכל הפוכה להפוכה, אבל זה מבנה חשיבה שקיים אצלם, שהוא תת, גם אחד מתת מבנה הראשים, שאנחנו תפרטית, גם ככה, גם הגויים. עכשיו יש לי שאלה, כבוד הרב. מה חדר לציבור החרדי? לדוגמה, אני שומע שיש קאוצ'רים. כן. אני שומע שיש תוכנית גמילה 12 הצעדים. כן. אני שומע כל מיני שמות של כל מיני תוכניות, כן. של כוחות מעבודה זרה, מנצרות וכו', וזה אצלנו, וככה מתעתעים בבעלי, כן. תשובה בחרדים. אוקיי, אז נגע לנושא הציוני, אם זה, גם זה, למעשה היום, יש עוד דבר חמור ביותר. יש כזה דבר של שייך לחלק החמישי של השולחן ערוך. הדברים האלה בכלל לא שייכים בתוך יורי דעה. הרבנים, המוצים ודיינים, הם באים אליהם עם השאלות האלה, הם מסתכלים מה אומר השולחן ערוך בלכות מחשף.
אבל כל הסיפור הזה לא קשור למחשב, ללכות מחשב או קוסם, זה קשור בכלל ללכות מינות, שעל זה הרמב״ם, שזה בכלל הוא בכלל לא מדבר. השולחן ערוך נפטר לפני שהתחיל מרטין לותר. כל השיטות בלי יוצא מן הכלל, זה לתרות פרוטסטנטית פרופר. אז כך שהם מחפשים זה במקום הלא נכון בכלל, וזה בכלל שייך לחלק החמישי של שולחן ערוך. שזה הראש. זה הראש. אם הפחות, מי שלא גדול, הפחות שיהיה לו ידע בפילוסופיה של מדעים, שידע בכל הדברים האלה, מי שאין לו ידע זה, הוא פשוט לא מבין על מה הוא מדבר בכלל. כל מוץ והיום ודיין, שבכל שמשפט וביורי דעה, זה בסדר, אבל זה בכלל לא קשור לזה. אז יש למשל, זה גם חדר, יש כמה, יש איזה כנופיה של אחד, שהוא טוען לעצמו שהוא חוזר בתשובה, ויש לו עוד כנופיה של אנשי עולם התחתון, ומי שמפריע להם ואומר להם משהו, אז גם כן הם התחילו באיומים ברצח, לבנת חבלה, ניסיון לרצח, זה לא פשוט עם כל הסיפור הזה, אז זה אחד שבית דין התפתה ונתן לו הכשר, הבדין הזה אחר כך שהוא נודע מה שאני כתבתי, הורידו ממנו את ההכשר. בדין של רב ניסים קרליץ, גם כן אמרו שהוא מאמין בעצמו, הוא לא מאמין באלוקים, זה כוח המחשבה. ויש, היום יש בעיה שמוצים ודיינים, הם לא, גם אין להם את הידע בנושא הזה של הפסול של המדעים, הם לא ענקים שיש להם את הידע, את הסייעתא דשמיא של חלק חמישי של שולחן ערוך, והיום כמעט אין שיטה, שכל שיטה אפיקורסית, שלא יהיה מישהו שיגיד שזה כשר, איזה דיין או איזה מוץ, שיגיד שזה כשר, בלי להבין בכלל מה הוא קורה. זה הכל נצרות פרוטסטנטית נטו, עם כל ארבעת מבני החשיבה, כמו הקאוצ'ינג, שאתם עושים, וזה גם מגיע מהאגף הדתי של נצרות הפרוטסטנטית. לא כל דבר שמגיע מהאגף החילוני של נצרות הפרוטסטנטית. יש דברים שזה מגיע ישירות מהכנסיות של נצרות הפרוטסטנטית. כל איפה שנדובר על שיטה, כן, איפה אם זה רק שיטה, זה נצרות פרוטסטנטית. זה לא תורה, כל הפסיכולוגיה זה נצרות פרוטסטנטית. קוראים לזה גם שיטה. בבקשה? אבל היום הם קוראים גם תורת הזה, מלבישים על הכל תורת. התורה זה עוד סיפור, כן? שהתורה, השוויון שהם קוראים, וזה גם כן לפעמים בלבלים חרדים, שלא יודעים את הנצרות הפרוטסטנטית, הם עושים שוויון. יש תורת משה רבנו ויש תורת פסיכולוגיה, שוויון. וכשמדברים כזה דבר, כל המושג של תורת משה יורד אצלנו בכלל. זה עוד סיפור, על כל השיטות האלה, פסיכולוגיה בנויה, אז בזמנו הרב וולף, דצל, זה שנקים את בססת, סמלה הרב וולף, הוא כזה עושה תורת הנפש, אז הוא דיבר רק על היסוד הפרוטסטנטי שמורגן בפסיכולוגיה, שאין בחירה, דטרמיניזם. על זה בכלל הדגיש שכל פסיכולוגיה בנויה על זה שאין בכלל בחירה. אני דיברתי עם הבן שלו וראיתי לו שזה לא רק בזה, אלא גם כן בשוויון, גם כן בעניין הזה של ארציות וחומריות, הכל, וגם כן בעניין הזה של הוציא בכלל מסורת. בכל ארבעה מדי חשיבה, הפסיכולוגיה והפסיכולוגים הם כולם נוצרים פרוטסטנטים, וקרה איזה אסון של אלה שחזרו בתשובה, החזירו את זה לציבור החרדי. הם באו, הם בעצמם, לא להם אלה שהחזירו אותם, לא היו מודעים לכל הסיפור שכולם בני חשיבה לצורת הפרוטסטנטי, וחשוב שזה רק לקיים מצוות ככה, וזהו, ואז הם נהיים חרדים, והם באו לרבנים, באו צנועים וזה בתמימות, אבל נתנו להם הכשרים להיות פסיכולוגים, ולהיות כל השיטות האלה בעולם, וזה בעצם נתן, הרס את הציבור החרדי, כל השיטות וכל הפסיכולוגיה, הורסת לחלוטין את האישיות הרוחנית של הבן אדם. אני אומר שזה גם לא מרפא ממש, אלא זה גם כן, אבל זה ודאי שזה הורס את כל האישיות הרוחנית. האדם מפסיק להיות חרדי, מי שהולך לפסיכולוגיה, כי כל הפסיכולוגיה בנויה לנצרות הזאת, אז הוא מפסיק להיות יהודי בכלל. כמו אורן זריף שקיבל תמונות אצל הרבנים הגדולים, אצל הרב מזוז, אצל הרב עודי יוסף, אצל הרב כדורי, שמברכים אותו, והוא הלך ואמר שהוא עכשיו יש לו כוחות, והוא זה, והוא מוציא, והוא זה. מי זה? על מי? אורן זריף, הוא היה בחור ישיבה פה, לא התקלקל, שמעתי. והיום הוא כופר, והוא כאילו עם הידיים שלו, ועושה פרסומים בכל מיני מקומות, והרבה מסכנים באים וכו' וכו'. כן. אבל יש לו תמונות עם הרבנים. כן. כן, כן. זה בעיה גדולה מאוד, כי לפעמים גם כן צריך לדעת, אנחנו לא כתחל וכתוי, לפעמים רבנים יכולים לטעות. הרב שח, בזמן הרבה פעמים הוא רצה להדגיש את זה, הוא אמר, טעיתי.
לא בושה להגיד טעיתי. כן, אין רוח כזה דבר של נביאים, רוח הקודש היום שבצורה כזאת של זהו. זה אין כזה דבר, אנשים יכולים, לפעמים יכולים רבנים להטעות רבנים. באים עם, כמו שהטעו את, כל ה... זהו, גם לגבי הנושא של, עם מנדלסון. אנחנו רואים שנורים של מנדלסון, אייבשיץ נתן לו הסכמה, הוא היה אחד מגדולי האחרונים, ניתן אותו. או הנודע ביהודה נתן לסגן שלו, נפתלי הירץ ויזל, נתן לו הסכמה. אחרי זה הוא אמר שהוא ימח שמו וכולי, התגלה על שקרים שהוא שיקר וכולי. הוא גם כן ניסה לטמטם את הגרה, אבל הגרה תפס אותו על המקום. ונתנו לו מכות רצח, הוא בא, הופיע בתור כאילו הוא רב באיטליה, שיש לו כל מיני 80 שאלות, כן? אז הוא אמר לו, השאלה 85, 9, 4, 8, 9, זה הכל, עשה מכל 4 שאלות, אחרי זה הוא ראה שאלה אדם כוחות התאומה, ובסוף הוא עליו רב, הוא הודע. אבל יש הרבה שאפשר לטעות אותם, שהם באים, מבקשים, הם נראים כמו פנחס, מבקשים שכר כפנחס, והם מעשה, עושים מעשה זמרי. וכיוון שלא יודעים ולא מודעים לעניין הזה של הפיזיקה של המדעים, ושכל המבנה החשבה של הנצרות הפרוטסטנטית, לא קולטים מה שהם רואים בעיניים אפילו. הם לא רואים, לא קולטים. אז אותו בדין באמת נתן לו את זה, באמת הודע בזה, באמת אחרי שמה שקיבל ממני את כל הזהו, באמת הוריד ממנו את ההכשר, ומה שאומר כופר ואפיקורס. אבל זה בעיה גדולה מאוד. אנחנו צריכים לדעת שאיפה שיש שיטה, איפה שיש שיטה, לפני שהתחיל כל הסיפור הזה, אז... לא, בוא, לא נדבר עליו, כי הבעיה היא בעיה כללית. זה בעיה כללית של... מה סוג הבעיות שאפשר להגיד שעכשיו החרדים לוקים בהם בגלל שהם לא מודעים? אז זה א' ב', שהולכים לפסיכולוגים, ושהולכים לכל מיני שיטות, לפני שהיה בכלל כל הפרצה הזאת, אז תמיד הפוך היה, שהפסיכולוגים אמרו לחרדים כל הכבוד, בלי ללמוד את כל הפסיכולוגיה וזה, הם מצליחים להתמסר ולהציל הרבה יותר טוב מה שאנחנו. ברגע שהגיעו מהציבור החילוני, חוזרים בתשובה, נהיו פסיכולוגים, התהפך העסק, הוא דווקא רק אצלנו, רק הפסיכולוגים, אנחנו יכולים לפתור. לפני שהסיפור, בני 45, 50 שנה, פסיכולוגים עצמם אמרו, אנחנו לא יודעים לפתור, הם יודעים לפתור את הבעיה. הם יודעים, בגלל שהם לא למדו את הפסיכולוגיה, הם יודעים איך לפתור. היום זה נהיה מצב נורא של כפירה ואפוקוסות של לתאר. זה דבר אחד. דבר שני, זה כל הנושא הזה של התיאטרון וסרטים. כבר גדולי ישראל יצאו, גם רבנים יצאו נגד ההליכה לסרטים ולהצגות. והתיאטרון הראשון שהיה שחרדים זה היה בזמן יציאת מצרים, אז שם הלכו וכתוב שהלכו בעצם זה, עצם המשחק כתוב בילקוט שמעוני, כן? ואני אולי אקריא את זה, אני אקריא את המדרש עצמו. דרך אגב, את כל החומר שהרב מביא בקצרה פה, יש את זה, אנחנו נעלה את זה לאתר. בעזרת השם. ותוכלו לקחת משם להוריד, להפיץ וכו'. בבקשה? המילה תורה לא תפוסה שכולם משתמשים בה? היום לקחו את המילה הזאת ושפילו אותה עד עפר. תפוסה המילה, זה מושג תפוס, הם משתמשים בה כבשקל שלהם. כן, כן. תורה יש אחת. מה? נכון, בדיוק. בדיוק. זה רגע שאומרים גם כן תורה פסיכולוגיה, תורה, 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 אנחנו משפילים גם את התורה. מי שאומר עם מדעי תורה, גם עצמו? בבקשה? מדעי תורה. לא הבנתי. גם רב. רב תוראי. רב. כל דבר. רב, כל הזהו, כן. הכנסת, כנגד כנסת המשל הגדולה. משכן העדות. אז הם עושים שם, נכנסים למשכן. איזה משכן? של הסיטרה האחרה. הכל גנוב, הכל גנוב מהתורה על מנת להכשיר את השרץ. הטלית בדגל. כן, הם תורה עם א', תורה שור. אנחנו רואים, למשל, כן, מה שכתוב, למשל, בכלל, בתלמוד ירושלמי מסכת ברכות. כשאדם יוצא מבית המדרש, מה הוא אומר? מודה לפניך אלוקי אלוקי אלוקי, שנתת חלקי יושבי בית המדרש בבתי כנסיות, ולא נתת חלקי בבתי תיאטריות, מיני שחוק. זאת אומרת, לא משנה אפילו, עוד לפני שמתכוונים איזה מסר מעבירים, שתמיד מעבירים, המסרים האלה כביכול חיובים, וזה בעצם גם נצרות פרוטסטנטית, עצם השחוק,
עצם זה שאני מעמיד פנים, אני משחק כאילו אני מישהו אחר. עצם הדבר הזה, אדם יוצא מבית מדרש ובית כנסת כמה פעמים ביום, מהתורה ירושלמי, הוא צריך להודות שלא נתתי חלקי בתוך הדברים, בדברים האלה. שהם עמלים, הם עמלים לבאר שחת. זה תלמוד ירושלמי בפרק ד' הלכה ב', בפרק ת' מופיע שבשעה שהקדוש ברוך הוא מביט בבתי תיאטראות ובבתי קרקסאות יושבות בטר ושנן, עצם זה שם שעושים משחקים כאילו אני מישהו אחר, כן, עוד בלי להסתכל עוד על המסרים שמועברים, שזה נורא, כן, אז הקדוש ברוך הוא רוצה להפיל את עולמו ולהחריבו. אז גם הרבנים שעושים צחוקים ובדיחות והכל ובונים את כל הדרשה על הצחוק ועל הצנות, נכון, או חיקויים, ודאי. זה בדיוק אותו דבר בתי תיאטראות. ודאי, אבל אנחנו נדריף על דברים יותר גרועים, סרטים ומה שהגיע, וזה עוד יותר גרוע. מקומות אלו כן נבנו למעשה כארמונות עם, אולם ענק, לכן הם שימשו גם כן לאספות ציבוריות. אז לכן לפעמים מופיע שניתן להגיע לשם לשם הצלה כשיש כל מיני דברים, אבל לא יותר מזה. במדרש רות התחילה, רות, זאת אומרת נעמי, התחילה סודרת לה, לרות, הלכות גירים. אמרה לה, בת, אין דרכן של בנות ישראל לבתי את התראות. זה בכלל לא דרך בכלל שבת, זה בכלל לא דבר יהודי, שבת תלך לכדי דבר. אין הולכים בחוקות הגויים, ולא מדמין להם שנאמר לא תלכו בחוקות הגוי, זה חוקות הגויים. הכל עניין אחד ומזהיר שלא ידמה להן, אלא יהיה הישראלי מובדל מהן וידוע במלבושו. ובשאר מעשיו, כמו שהוא מובדל מהן במדעו בדעותיו. וכן הוא אומר, ואבדיל אתכם מן העמים, כל העושה אחד מאלו לוקה מלכות 40 מגיע לו. כן, זה רמב"ם הלכות עבודה זרה. לא ידמות בלבוש. האור החיים הקדוש כותב. שגם כשאדם מתחיל להתלבש כמו הגויים, ובפרט היום שזה בכלל מדים של כמורה, מה שהולכים היום, איך שהולכים החילונים והציונות הדתית, כן? אפילו שהוא יגיד שהוא לא מתכוון לזה, הקדוש ברוך הוא אומר שהוא מתכוון בתוך תוכו לדבר הזה, ליסודות של זה. זה אם יודע, אם נצרו אותו לא, זה לא כל לא משנה. אז זה מה שזה, לא תלכו, אל תפנו אלים אחרים. ולכן יש את המושגים, אליל הנוער, אליל הזמר, אליל, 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 והכל אלילים. עכשיו, הכל לקוח משם. עכשיו, אגב, השוויון, אני גם עשיתי משהו, השוויון ושברו, וראיתי למה שהגיע השוויון. שאם יש שוויון בין תלמיד למורה, לבין ילד להורה, בין אבא לבן, ובין כל דבר לכל אדם דבר, לבעל בין סמכות, הממלא, אנחנו רואים שזה הגיע לאלימות מטורפת מול הזהו. קודם כל יש, עכשיו, בגלל השוויון, אז ילד יכול לראות גם כנציאת תינופת, כי הוא כמו מבוגר. אז הוא יכול לראות טמבלוויזיה כמו מבוגר, ויכול להיות סרטי מתח, סרטי מה שגם למבוגר יכול לקבל מזה, יכול להשתגע מזה. אז הם רואים את כל האלימות, אז בגלל השוויון הזה, ממילא יש 90% היום של אלימות בין בני נוער. בגלל שיש, וממילא כיוון שיש שוויון בין ילד לבין מורה, אז יש 90% אלימות של תלמידים מול מורים. והאלימות מילולית אגב, מככבים, הציונות הדתית באחוז יותר גבוה מהציונות הכללית, באלימות מילולית מול מורים. ואנחנו רואים מה שולך במשפחה, ורואים את הרציחות, הכל ברקע השוויון, אפשר כבר, אפשר לתת ידיים אחד השני וזה. ואת זה כבר אמרה משנה בסוטה, בן קם באביב, בן בת באמא, קלה בחמותה, אויבי איש השם. הכל השוויון. זה השוויון. והשוויון זה... חוצפה יסגה. כן, היום כבר לא מדברים, שהשוויון הזה כבר הביא, כבר לא מדברים היום על פשיטת רגל של החינוך. זה דיברו לפני 40 שנה. היום מדברים, גם אחד כתב ספר כזה, התפוררות החברה הישראלית. זה כבר לא בכלל, כבר לא רואים את זה בתור חברה. גם חברה זה משהו, זה מושג נחות נוצרי פרוטסטנטי. אין את זה אצלנו בעם היהודי. זה גם מושג נוצרי פרוטסטנטי. אז אפילו הדבר הנחות הזה של חברה,
התפוררות החברה הישראלית. והם פעמים שאנחנו מכלסים תקלים גם אותנו, אבל אנחנו ברוך השם צריכים להתנזר מהחברה הישראלית הזאת כחוק מזרח ומערב. אז הם כבר בעצמם מודיעים שהחברה הישראלית מתפוררת. כתוצאה ממה? רק הם לא רואים, כתוצאה מהשוויון. אם יש שוויון בין אחד לשני, אז במילא אפשר, כל אחד יכול לראות את הדברים הכי מחויכים של הפשע, וללמוד את זה. הוא יכול להתנהג מול המורים שלו ומול ההורים שלו כפשע, כי הרי זה דבר מקודש, שזה דבר חומרי, שיש סרטים וכולם צריכים לראות את זה. אז אם, לכן, אם כן, צריך גם כן לחכות את זה. הוא לא יתפתח אם הוא לא יראה. לא יתפתח אם הוא לא יראה את סרטי האלימות ואימה, אז הוא יהיה מסכן. אז ולכן הוא רואה את זה, אז הוא נהיה ממש מסכן, ואז הוא מפעיל את זה גם מול הורים וגם מול מורים, כי הרי יש שוויון בין ילד למבוגר. כן, אמרנו זה שוויון פנאטי קיצוני שאין לתאר, בין כל דבר לכל דבר, בין ילד למבוגר, בין איש לאישה, בין עשיר לעני, בין עם לעם, אין כזה דבר עם סגולה, הכל שוויון, כל העמים, כולם אותו דבר. אז יש בזה, יש כבר מצב שכל החברה הישראלית, הם קוראים בעצמם בעצמם, התפוררה לגמרי. וזה בכלל לא מעניין אותם. אנחנו שמים לב שבמחאות החברתיות שהם קראו לזה, במחאות חברתיות, זה בכלל לא קשור לחברתיות, הכל היה בקשר לכסף. על מה שקורה אצלם במחאות החברתיים, בכלל לא עשו שום מחאה. כל המחאות האלה היו, של מה שהם קוראים לזה מעמד בינוני, למה אנחנו מקבלים פחות כסף מהמעמד הגבוה. זה הכל כסף וכסף. ואני גם שומע שאצלם יש כזה דבר שילד בא עם התעודה, אז ההתנהגות וכל הדברים האלה זה בכלל מופיע אצלם בסוף. אצלם מופיע בהתחלה, נשתם בסוף. אז הוא מסתכל כמה מתמטיקה, כמה אנגלית, וזהו. מה שלמטה, ההתנהגות, זה בכלל לא מעניין אותו. לא מעניין אותם בכלל, אם כמו, זה לא פלא, אם כבר יש שוויון בין אדם לבהמה ובין בהמות, לבהמה יש בכלל מעניין אותו התנהגות? לא, אז למה שאתה להם זה? זה רק הבעיה היא שכשאדם יורד, הוא יורד יותר גרוע מבהמה, והוא מתנהג יותר גרוע מבהמה, זה הבעיה הגדולה. כל פנים, זה המושג הזה של אליל זמר, כוכב זמר, כוכב קולנוע, כוכבים, כן? אז הידי הידו נוצרים מקדשים את האדם על עצם מצדיקי הכישרון. הרבים ככוכבים. על עצם הכישרון הם זהו. איך אמר אפשר שונה עם שדרון? מה זה, אצלי יש איזה חתול, הוא כוכב כדורגל, איך שהוא רץ, לא צריך את הכוכב. אז הם, זאת אומרת, מה זה כל הספורט? שוויון בין אדם לחיה, מי שמגיע להיות ברמה של החיה, הוא נהיה צ'מפיון והוא נהיה כוכב. הוא הצליח לרוץ כמו חיה, הצליח לבעוט במשהו כמו חיה. אז כל הדבר של הזה, זה הספורט, והזהו, זה הפך להיות משהו קדוש, כי זה שוויון, כי אז הוא נהיה ממש חיה אמיתית. אז לכן צריך לממש את זה. והוא נהיה כמו כוכב, שהכוכב, אמרנו שאין עבודת אלילים, אבל יש, זהו, במקרה הזה יש כבר עבודת אלילים. הוא נחשב כמו אחד מהכוכבים, ואת האלה אנחנו יודעים שסוגדים להם, ללילי זמר ולזהו. גם יאיר לפיד, כן, אדם מאוד נמוך, הוא בעצמו מספר שהוא בשביל בתור נער, אז צריך לחלטי שדרג בתור נער, שהוא העריץ איזה מפלצת קושית, קסיוס קליי, מתאגרף, הוא למד אגרוף, זה היה כל החיים שלו, ובמעליו נער התנקר. איך הוא מספר? לא, גם בכנסת אני שם אותו, שמתי אותו, זה גם ממשיך להיות מריץ שלו. זה האנשים הנמוכים האלה, אלה אמורים להוביל פה מה שהולך פה, יקרה פה בארץ. וזה החינוך שהם קיבלו. אז לאן הם מגיעים? התורה הקדושה מלמדת אותנו למאוס בשאיפות חייתיות. לשאוף לפסגות רוחניות של יראת שמיים ועבדת השם, לעבדת השם על מידותיו ועל שקיעה בעמל להבנת התורה האלוקית. ורק בעניין זה הותרה קינת סופרים כי תרבה חוכמה. אבל כשמדובר על כישרון, מה שהם מריצים, על זה אמר שלמה אמר בקהל דלת דלת, וראיתי אני את כל, את כל, את כל, את כל עמל ואת כל כישרון המעשה. אומר רש"י על מושג כישרון מעשה, איש מרעהו. שאינו לשם שמיים. כישרון מעשה, אם זה אתה מסתכל, אז זה כבר לא לשם שמיים, על הכישרון. אלא לקנאת איש מרעהו, ששניהם אבל. אבן עזרא בעבור שאדם שיקנאו זה בזה. זה שיותר כישרון, פחות כישרון, ושלא יהיו חסר ממנו בדירתו במלבושיו,
כן, ובניו הוא מאכלו וחוכמתו וטוב השם. אז רואים שכשאדם מתחיל להריץ את הכישרון, וזה מה שאצלם, זה הדבר הכי פסול שיכול להיות בעולם, שזה לא לשם שמיים וזה מוביל רק לקנאה. אבל אצלם זה כל הסיפור. הם אומרים חינוך, אבל הם מתכוונים לטפח כישרון. אומרים חינוך, הם מתכוונים רק להעניק השכלה, הם כותבים, הענקה, פשוט לדחוף השכלה, ולא יותר מזה. עכשיו, גם מה שאני שכחתי להגיד פעם קודמת, מהסברת, כשדיברנו על הנושא הזה של האקדמיה של 3-4 שנים, שלמעשה מספיק רק כמה חודשים, מה שמתברר זה שגם היום קיים הדבר הזה, שיש להם קבוצות מיוחדות של פרוטקציונרים. כמו בצבא. כמו בצבא. סיירת מטכ"ל, קומנדו ימי, חיל אוויר, נותנים להם איזה תואר... שני תארים בשנה. שני תארים בשנה. תואר, גם תואר שני. אליי בא אחד פעם, ביקש ממני, אמר, יש פה איזה אלוף משנה, יש גם בצבא, כשמגיעים לפום, לפעמים הם דפר אפס, אבל הם צריכים לקבל הכל תוארים, אז עושים תואר ראשון עם עבודות משותפות ביחד. העיקר שזה כאילו, ותואר שני, ספרון קטן, שיכתוב על זה, קיבל תואר שני. הכל כבר זה בלוף פה, כן? אבל מהחרדים זה רק 4 שנים, אחרת אין משכורת. וזה מחדל רציני. ועכשיו שפטו את הרבנים, פרשת הרבנים, שנתנו אלפי תעודות רבנות לאנשי שבס וכולי, בשביל לקדם אותם לקבל שכר. ואומרים, זה פשיטת רגל מה שעשו הרבנים. כן. הם למדו מהצבא, מה זה? כן, זה אנחנו צריכים להילחם על זה, שאדם שעובד, שהוא יקבל משכורת כמו תואר ראשון, על פי שהוא לא למד תרבות סינית. בפרט, שאצלם גם יש פרוטקציונרים, קבוצות רציניות, שהם בכלל גם מעברים אותם בזמן קצרצר, כמה עוד כבר תואר ראשון ותואר שני. זה עוד אחד מהבעיות החמורות, שכתוצאה מזה גם כן אנשים נלחצים וכו'. כל פנים, זה מה שדיברנו פה על העניין הזה של התיאטרון, מה שקורה אצל החרדים, כן? שזה הפעם הראשונה, כפי שאמרנו, זה היה אז. עוד מה יש? אנחנו לא דיברנו עוד בכלל על הנושא הזה של הציונות שפה התחילה. אז אנחנו נסיים את זה בעוד שיחה, בעזרת השם. אוקיי, בסדר, כי זה דבר מאוד חשוב. בטח, חייבים להשלים את החומר, ויעשו חזרות גם, ויכינו שאלות. אוקיי. אנחנו מודים לרב, אשריך כבוד הרב, קמת אותנו. רבותיי, מי שרוצה להשיג מצות וביגוד לחג ודברים נוספים, יכול להיכנס לשם מקפז, ואנחנו נסיים ברבי חנניו בן עגשי אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כוח רבו למטרו ומסוות, שנה אמור אדונו וסלמן סדגוי אגדיל, תורו ויעדין.